נולדתי באזור של יד פתח תקווה, הייתה שכונה שנקראת בהדרגה, על ידה הייתה שכונה שקראו לה היובל, איחדו אותם והיום זה נקרא כפר מעש. אבל כשהייתי בגיל 6, אבא שלי החליט שהוא רוצה להיות חקלאי, ועברנו לגור במושב כפר חיים, פה לא רחוק, בעמק חפר. ובעצם כל הילדות שלי עברה במושב כפר חיים, כשאנחנו, אבא עובד בדרך כלל בחוץ, ואנחנו, האמא והילדים, אנחנו 5 ילדים, מחזיקים את המשק, כל אחד לפי התור שלו, לפי הגיל שלו, שאחי הבכור היה ראשון, אחרי שהוא הלך לתיכון, אז לא היה אצלנו תיכון, הוא למד בבית ירח, ואני והאחים ואחיותיי הקטנים, החזקנו את המשק יחד עם אמא, ותוך כדי זה, תוך כדי העבודה, התחלתי להדריך בנוער העובד, הייתי מדריך בנוער העובד בתור ילד צעיר, אבל אני זוכר עד היום, אמא שלי, זו שיחה ארוכה שהיא מאוד מרתקת, אני לא נעסוק בה היום, רק אני זוכר שחזרתי מהפעולה הראשונה שלי, שהדרכתי בנוער העובד, הייתי בקושי בין 15-16, ואמא שלי שואלת אותי, נו, מה היה, עשית בפעולה? אז אני מספר לה שעשינו קפה, וחלק הביאו תירסים, הדלקנו מדורה, וסביב זה היא מקשיבה, בסוף היא אומרת לי, תגיד לי, בני היקר, היה שם גם משהו בעל תוכן? זה השפיע עליי, השיחות עם אמא שלי, בדיעבד, היום שאני מסתכל אחורה, איזה דמויות השפיעו עליי בחיים, אמא שלי כנראה עד היום הייתה הראשית שבהם. מאז לא הייתה שום פעולה שהדרכתי הרבה שנים, שלא היה בה משהו של תוכן, אחרי ההערה של אמא שלי. ועסקתי הרבה מאוד בהדרכה, גמרנו את התיכון ברופין, זה היה התיכון שלנו אז, והתגייסתי לצבא. אני רוצה לומר רק לגבי הילדות, שמה שאפיין אותה זה עבודה קשה במושב, חקלאות, אבל כולנו, רוב הדור הצעיר הזה, עבד יחד עם ההורים במשקים, ההדרכה בנוער העובד, וגידול של חבר'ה רגילים בגילאים האלה, עם הלבטים של גילי הטרום בגרות עד הצבא. החלום שלי, דרך אגב זה בכלל היה להיות בצנחנים, וכל הזמן דמיינתי לי איך אני בצנחנים, בסיירת של הצנחנים, ואהבתי את נושא הסיור, כבר אז בתור נער היינו מטיילים הרבה עם יגאל חסקין, שהיה מדריך שלנו בתנועת הנוער, ידיעת הארץ, והחלום שלי התנפץ בשבוע שהגעתי לבקו"ם. החליטו אז, אני מדבר על סוף 57, אוגוסט 57, ואז החליטו אחרי מבצע קדש, שנה אחרי קדש, שצריך להרים את השריון, היינו קבוצה של 20 חבר'ה, חלק גדול דרך ההתיישבות העובדת, אני הייתי מושבניק יחידי, כולנו הלכנו לשריון, למורת רוחנו. זה מצחיק למורת רוחנו. במשך זמן התרגלתי, אבל מעניין אז אני זוכר, המיון, על שנות 57-8, איך עשו מיון לאנשי צוות. אז התאספנו למורת רוחנו, כמו שאני חוזר פעם שלישית, וישבנו ולא ידענו, אמרנו, אולי נלך לגולני, אמרו לא רוצים לשמוע, אתם בשריון, וזה מקומכם, פלוגת מחזור אוגוסט. ואז שאלו, אוקיי, מי פה מושבניק או קיבוצניק? הרמנו את היד, אוקיי, כולכם נהגי טנקים. למה? אתם יודעים מה זה טרקטורים. דווקא קיבוצניקים יודעים יותר טוב ממני, כי לנו עוד לא היה כל כך טרקטורים. אבל נהייתי נהג טנק, והתחלתי ברגל שמאל, כי כבר ידענו אז, אמרו אז, שהסיכוי של נהגי טנקים בכלל להיות קצינים הוא סיכוי מאוד מאוד נמוך. זה או תותחנים או טוענים קשרים, והחלום שלי עוד בצנחנים היה ללכת לקורס קצינים. הנה אני רואה, אני בא לשריון, לא רק שאני לא בצנחנים, אני גם בטנקים ואני עוד גם נהג טנק. זאת אומרת, זהו. כמו שאתה מבין, במשך הזמן זה השתנה. על איזה טנק הייתם? שרמן. הטנק שלי עוד היה שרמן, כחיי איש צוות. היה שרמן, היו 4 טנקים במחלקה. היה 4 טנקים במחלקה. התחילו ב5, אבל תוך כדי הזה כבר עברו ל4. הצבא האמריקאי, דרך אגב, היה אז על 5 טנקים. אנחנו בתקופה הזאת של הראשונה שלי, לא משנה כזה, עברנו ל4 טנקים במחלקה. ואני הייתי איש צוות,
הלכתי לקורס בט"קים. זה היה עוד מנוע בנזין. ודאי, היה מנוע בנזין, מנוע קונטיננטל, גיר קשה מאוד לנהוג, גיר ידני, רגיל. אני מזכיר, זה טנקים של מלחמת העולם השנייה. טנקים של מלחמת העולם השנייה, וזה היו הטנקים שלנו. כל תקופת החייל, מ"פ, אני אגיע לזה יותר מאוחר, כבר הייתי על צנטוריונים. אבל גם חייל, גם קורס בט"קים, גם מ"מ. מפקד מחלקה, גמרתי קורסינים, קורסיני שריון, והייתי... איך הרגשת בתור טנקיסט? בהתחלה, זה העניין של הפלוגה שלנו הייתה איכותית בצורה בלתי רגילה. היינו חבורה מגובשת, וזה מה שהשפיע עליי, החבורה. בהתחלה היה קשה לי מאוד עם הטנק, אבל החבורה והגיבוש הקבוצתי בפלוגה היה כזה טוב שהתרגלתי. אמרתי, אוקיי, אורי, אתה פה. אבל הייתי בגדוד 82, ואני רוצה לומר שאני הייתי החייל הראשון דרך אגב בפלוגה שנכנס לבית סוהר ל-24 שעות. זה מראה לך הרוח שהייתה, רוח נוראית שהייתה בגדוד באותה תקופה. היה מסדר המפקד, והיה צריך מסדר המפקד ביום שישי. הייתי איזה חודש בצבא, משהו כזה, והיה מסדר ראשון כזה אחרי של הטירונות, והכל צריך מסודר ורובח. היינו מחפשים לבד ביום חמישי או ביום רביעי את כל הדברים, אבל המסדר הכל היה צריך להיות נקי, מכובס וארוז בתרמילים. כמו שהזכרתי קודם, אני מאמא שלי למדתי שגרביים רטובים לא מכניסים לתרמיל. בקיצור, הרסתי את התרמילים, את הגרביים הרטובים, שמתי למעלה שהתייבשו. נכנס, המ"פ נכנס, שואל מה זה הגרביים, אמרתי לו, הם היו רטובות, ורציתי שהתייבשו. הוא נעלב המ"פ ואמר, הוא עשה את זה בכוונה בשביל להרגיז אותי. עכשיו, 24 שעות. לזכותו של המ"מ שלי, עד היום פרידמן קראו לו, הוא בא לפניי, ביום שישי בערב שאני יושב במעצר הגדודי, התנצל בפניי, אמר, אני אורי, אני מתבייש על מה שקרה לך, אתה חייל טוב, ואל תיקח את זה אישית, אני מצטער על מה שהמ"פ עשה לך. המ"מ בא, אבל זה היה אז די טראומטי. אבל עברה הטירונות. דבר שני שקרה לי בטירונות, וזה שהיו יותר אנשי צוותות ממספר הטנקים. עכשיו, הייתה פלוגה גדולה מאוד, היו בה הרבה נתוני קצונה, וכל הפלוגה עשתה את האימון צוות מחלקה פלוגה. עכשיו, היום לא אף אחד לא היה מעז לחשוב על זה. עכשיו, מי שלא היה לו מקום בטנק, כי היינו יותר אנשים מצוותים, היה יושב על הטנק, עומד על הטנק מאחורנית, שלא יפסיד את השיעור, ושומע את הפקודות ורואה, לא בירי חי. בירי חי לא, אבל בכל התרגילים של טנקים, כמו בחירת קו התקדמות, בחירת מסלול, כל הדברים של, או ירי מקרה, היינו מאחורנית, מחזיקים בצריח, ותוך כדי צידוד התפסה לי הרגל בצריח מאחורנית. המ"מ שלי, טפחתי לו על השכם, אמרתי לו, אני מבקש לעצור את הטנק, כי נתפסה לי הרגל בצידוד. אני מבקש לצודד חזרה, שאני יכול להוציא בשקט. הקיצור, הביא אותי לבית חולים, הבוהן התרסקה לגמרי, ושכבתי בבית חולים, והייתי איזה שבועיים וחצי, לא יכולתי להתאמן, וגם אז חששתי. אבל אז המ"מ רץ וסיפר לכולם, הוא לא סיפר על הפשלה, מה פתאום אנשים ישבו על הצריח בתרגיל, אלא זה שאורי אור היה ממש התנהג כמו גיבור, לא בכה, לא הילל, אמר לעצור בבקשה וירד. כשהוא ראה איך הבוהן שלי מרוסקת, מסתכל עליי. אז זה היה החוויות של הטירונות, מה שהחשש שלי היה, כתוצאה מהפסדתי חלק מהאימון, אבל שלא אגיע לקורס מפקדי טנקים. הגעתי לקורס מפקדי טנקים, טוב, הגעתי דרך חתחתים ארוכה, אבל הגעתי לקורס קצינים, סיימתי את קורסיני בה"ד 1, קציני שריון. אני רוצה כמה מילים לומר על הצבא של אז, של שנות ה-50 המאוחרות, תחילת שנות ה-60 כבר. מאוד קשה, צבא קשה, תנאים גרועים, לא תנאים פיזיים כמו חלק, זה היה דור מלחמת השחרור, חלקם יוצאי הצבא הבריטי, במיוחד בשריון. אני זוכר שהיו לי חברים ששירתו בצנחנים או בנחל, רגשות קנאה רבים היו לי אלה על היחס שהיה בין המפקדים לחיילים. בתקופה היא, בשריון, הייתה, לבד מהמשפט, הייתה נוקשות מיותרת.
מיותרת, שלא ראיתי אצל חברים שלי ששירתו, גם בגולני וגם בצנחנים. אפיזודה מעניינת, אותו המ"פ שהכניס אותי לבית סוהר, 24 שעות, שנים אחרי זה, אני מג"ד 82 כבר, והוא מפקד גש"פ, נשאר בצבא, כבר אנחנו באותו דרגה. לא אגיד את שמו, אבל הוא אמר לי, תגיד לי אורי, היום שאתה חושב על הטירונות, זה היה באמת כל כך נורא, אז אמרתי לה, היום שאני מג"ד, אני חושב שזה הרבה יותר נורא מה שחשבתי אז, כי חשבתי אז שזה הצבא. היה יחס של... השיטה הייתה, בואו א' נמחוק להם את האזרחות, ועל זה נבנה את החייל. שיטה שוכחה מזמן כשיטה פסולה. לא מוחקים שום דבר, אלא בונים על מה שיש. אבל כשהגעתי להיות קצין, אני בעצמי התחלתי לבנות את העולם כמו שאני חושב שהוא צריך להיות, החל מסגל משנה, בדרך של התבוננות, הבנה של האנשים, וכבר אז הבנתי שהטנק מסובך, הכל מסובך, אבל הבן אדם מסובך יותר מהכל, ואני אומר שזה נכון גם להיום, עם כל הטכנולוגיות וטלפונים החכמים, והמטוסים שתופסים עשרות ומאות שעות בלי טייסים, מפציצים, מצלמים וחוזרים, הם מאוד מורכבים. הבן אדם היה ונשאר מורכב יותר מכל הדברים האלה, ואני חושב שהבנתי את זה מיד כשהתחלתי לפקד. זו דוגמה, כי הייתי מדריך יותר מאוחר, הייתי מדריך בקורס קציני שריון, ומפקד הקורס. אמרתי לאנשים, אף פעם אל תדברו על החיילים שלכם שאתם משקפי שמש. אני רוצה שהם יראו את העיניים שלכם, שאתם מדברים איתם. וככה גדלתי כקצין. אני רק רוצה לומר שהדרך חתחתים שעברתי, ותיארתי את זה בלשון המעטה, כשקיבלתי סגל משנה, עד היום, זה מעניין, אני לא מדבר על הניסויים, אבל זה אחד הרגעים, התקופות שהרגשתי סיפוק אדיר, שבאתי הביתה עם דרגות סגל משנה, גם למושב, וגם הייתי מדריך בנוער עובד, ואחרי זה שהתחלתי להיות מ"מ. פעם ראשונה הרגשתי, אפילו בתור סגל משנה, שיש לי את הכוח להשפיע, מה שלא היה לי קודם, על הקבוצה שאני כבר אחראי עליה, וזה כמובן הלך והתגבש תוך כדי השירות שלי בצבא. חזרת לגדוד 82 כקצין? לא, זה מעניין, לא. חזרתי לגדוד 82 כקצין, לא ל-82. הגעתי, לא, הייתי מ"מ בגדוד 52. אני מזכיר אז גדוד 52, חטיבה 7 היה גדוד 82, טנקים, גדוד 52 טנקים, וגדוד 9 חרמש. כל האלה שגמרו בציונים גבוהים הלכו לטנקים, הציונים יותר נמוכים הלכו לחרמש, דרך אגב, ואני הגעתי לגדוד 52 כמ"מ, ואז שמחתי, כי גדוד, בין שני הגדודים, גדוד 52 נחשב לגדוד פחות נוקשה ויותר נעים מגדוד 82. גדוד 82 הייתה לו המסורת של גדוד טנקים הראשון, מלחמת השחרור, גם הצטברו בו כל מיני אנשים, בלי להזכיר שמות, שלדעתי נתנו חותם דיכאוני על הגדוד בתקופה שאני הייתי, ואינני רוצה לנקוב בשמות, כי זאת לא המטרה שלנו. אבל באתי ל-52 כמ"מ, סיימתי מ"מ בהצלחה רבה, הייתי קצת מדריך בקורס קצינים, ואז חזרתי ל-52 כסמ"פ כבר, כסמ"פ, דרך אגב, המגע, היו לי כמה מ"פים, אחד המ"פים היה בן שוהם, שהיה מח"ט 188, ונגיע אליו, אני מניח יותר מאוחר, כשנדבר על מלחמת יום הכיפורים. אבל היו לי כמה וכמה מ"פים, בן שוהם היה אחד מהם, והייתי סמ"פ, ואז חזרתי ל-82 בתור קצין מבצעים. המג"ד רצה שאני אהיה קצין מבצעים שלו, והגעתי לגדוד 82. זה כבר היה בצבא קבע? כבר היה בצבא קבע, כבר סמ"פ היה בצבא קבע. השאלה שלך טוב ששאלת, זה מעניין מאוד. גמרתי להדריך בקורס קצינים, משה נתיב היה אז קצין שלישות של הגיס, קרא לי ולחבר טוב שלי, גדעון קראו לו. אמרתי, שבו, אתם קצינים מאוד מאוד טובים. עד אז חתמנו שנה. חתמתי שנה ואמרתי, נראה, לא יודע מה יהיה. אני אגיע לזה יותר מאוחר, לנושא של חתימה לקבע, כשנגיע אחרי 6 ימים. ואז הוא שכנע אותנו, הוא אמר, אני אתן לכם תוכנית, תלכו עכשיו להדריך בקק"ש, אחרי זה תעשו תפקיד של קצין מבצעי ותחתמו 3 שנים. ואז חתמתי 3 שנים. חתמתי 3 שנים, אז הייתי שנה מזה סמ"פ, חצי שנה מדריך בקורס קציני שריון. הרצל שפיר, דרך אגב, ביקש שלא יממשו את ההבטחה, הייתי מדריך טוב שנשאר להדריך עוד שנה בקורס קציני שריון, ואז אני חושב שדדו היה מפקד גייסות שריון, ונתיב אמר לו, לא,
יש הבטחה לקצין שהוא הולך להיות קצין מבצעים בגדוד 82, שהוא חתם 3 שנים. באמת הגעתי לגדוד 82 כקצין מבצעים, החלפתי את חברי שמאי קפלן, שנהרג יותר מאוחר, ב6 ימים, וזה חזרה, באמת חזרתי לגדוד, אחרי שיצאתי ממנו לקורס וט"קים, חזרתי אליו כקצין מבצעים. יש לי עוד שאלה, כשחתמת קבע, לא היה חשש מהמסגרת הצבאית, מהפוליטיקה של הצבא? שאלה טובה, לא היה פוליטיקה בצבא, אתה לא ניסחת את זה נכון. א', חששתי כי היה לי טראומה בגדוד 82, אני אמרתי לה מתה, הזכרתי בית סוהר, היו דברים אחרים. בכלל, בקורס קצינים יצא לי כל פעם לא להציע לחופש בכל מיני סיבות של שיער קצת ארוך או צלחת. היה לי, עד שהגעתי להיות קצין, עברתי דרך חתחתים גדולה. בזכות זה שהייתי, גמרתי בציון טוב בסופו של דבר, אבל כל מיני בעיות משמעת קטנות וחיכוכים שלי בשלטונות הצבא. בהחלט דאגתי מזה. אני דאגתי מזה, האם אני בכלל מתאים למסגרת הזאת שנקראת צבא. לא בגלל פוליטיקה, בגלל סוג האנשים של אז ששרתו בצבא, וההיררכיה הצבאית, תשמע. ההיררכיה הצבאית היא היררכיה קשה, אז היא הייתה מאוד קשה. היום הצבא שונה, כי הדור שונה, אני גם לא אוהב לעשות השוואות, נדון בזה אולי יותר מאוחר. אבל כן, החלטתי לחתום כי הרגשתי, ואני אומר לך, הרגשתי שאני כקצין, אני משפיע וטוב לי. אני בא לידי ביטוי, כבר אז חשבתי ככה שבחיים האזרחיים התלבטתי ללכת ללמוד או לא, אמרתי נשאר בינתיים בצבא, לא החלטתי להישאר בצבא דרך אגב. אני אגיע לזה יותר מאוחר, הייתה תקופה שכבר רציתי להשתחרר. אבל אז הרגשתי שבתור מ"מ, סמ"פ קמב"ץ, אני במרכז העניינים, הייתי קצין טוב, היחסים שלי עם המג"ד, קלמן מגן, היה המג"ד שלי, שהייתי קמב"ץ, יוצאים מן הכלל, הייתה אווירה של עבודה, אהבתי את הגדוד, אהבתי את האווירה שנוצרה בה, ושאני משפיע על חלקה בתור קצין מבצעים של הגדוד. אתן לך דוגמה, כקצין מבצעים, קלמן מגן היה צעדת 4 הימים. אף אחד מהטנקיסטים, מהמ"פים, מהסמ"פים, לא רצה ללכת בצעדה, להוביל את הפלוגה. הייתי קצין מבצעים בכלל, אמרתי, אני מוכן. קלמן לא רואה עיניו, בתור קצין מבצעים, לקחתי פלוגה שלמה, נבחרת, והובלתי אותה בצעדת 4 הימים כקצין המבצעים. יש לנו תמונות משם. כבר הרגשתי בגדוד שאני יוצר, היה לי טוב. היה לי טוב אחרי התקופה של עד הקצונה. ולכן חתמתי 3 שנים, והם הסתיימו, ואז הייתי מפקד פלוגה, ואז כבר חתמתי שנה כמפקד פלוגה, והייתי מפקד פלוגת טנקים בגדוד 82. פלוגה שאני רוצה קצת להרחיב, אז לא היו בסיסי טירונים. כל מ"פ היה מקבל את הפלוגה שלו בבקו"ם, מ"פ הטנקים, מהיום שהם התגייסו עד היום שהם הולכים לקורס מפקדי טנקים, הם היו איתו. הייתי מעביר להם את הטירונות ואת הכל, ועושה איתם את כל אימון הטנקאות, טנקיסטים צוות מחלקה פלוגה, ולאחר מכן הפלוגה הייתה חלק מבצעית. אני גמרתי את אימון הפלוגה המלא ונשארתי להיות מ"פ מבצעית. סתם אפיזודה קטנה על מה זה הצבא של אז. אספר לך סיפור, הייתי מ"פ הפלוגת הטירונים, היינו במחנה חסה על יד ג'וליס, היות ואני עד היום, אני אוהב ללכת, אני אוהב לרוץ, אז כל פעם לפני ארוחת ערב, הייתי לוקח את כל הפלוגה לריצה קלה עד גבעה 69 וחזרה. יום אחד לפנות ערב אני רץ עם הפלוגה, מולי אני רואה נוסע ווליאנט גדול שהדגל מגולה. אני מזכיר, הצבא של שנות ה-60 הראשונות, האלופים נסעו בווליאנט עם דגל. על האוטו היה דגל, עכשיו אם האלוף היה באוטו, הדגל היה מגולה, ואם האוטו רק נוסע, עם הנהג, הדגל היה מוסתר. ואני רואה שאני רץ עם הפלוגה, אוטו עם דגל מגולה, זה כביש צר מאוד, אני מזיז את הפלוגה תוך כדי ריצה הצידה, אני רץ בראש, ככה אני מתקרב, אני מוריד את הראש לחלון, אני רואה שהאלוף טל היה מפקד גייסות שריון, שהייתי מ"פ יושב באוטו, אז אני ככה עושה לו בין חצי הצדעה כזה שלום, ממשיך לרוץ. אני חוזר עם הפלוגה, הפקידה שלי היא מבוהלת, היא מבוהלת. מה? המג"ד מחפש אותך, המג"ד היה אושרי, היה חבר טוב של טליק, טליק היה בן באר טוביה, והוא גר באורות. המג"ד מחפש אותך, תרים לו טלפון. ואני כולי מזיע בהריצה, מרים לו טלפון. הוא אומר לי, מה אני שומע? מפקד הגיס הרגע התקשר,
אתה רצת עם הפלוגה שלך, הצצת ועשית תנועת זלזול והמשכת לרוץ. אני הייתי בן, אמרתי, זה לא תנועת זלזול, הפלוגה רצה. אני הזזתי אותה הצידה, ועשיתי לו הצדעה, תוך כדי ריצה, זה לא, ככה לא מתנהגים לפקד הגיס, וזה... חשבתי ככה איזה דקה שלמה, אבל אני הזכר שטליק לזכותו, הוא היה עריץ לא קטן, אבל הוא היה איש הגון. אמרתי, אוקיי, אז תגיד לי בבקשה, מה הייתי צריך לעשות? היה שקט, תגיד לי, איפה כתוב? אצל טליק הכל היה צריך להיות כתוב. איפה כתוב מה אני צריך לעשות שעובר מולי אוטו עם אלוף? הוא שר צלצל לטליק, אורי המ"פ שואל, מה הוא היה צריך לעשות לפי דעתך? טליק נהיה שקט, והוא צודק, אין שום הוראה. תוך יומיים יצאה הוראה לכל גייסות שריון, ואני חוזר על ההוראה דרך אגב, ברגע שאתה רץ עם פלוגה, עם כוח, מחלקה, פלוגה, ועובר אוטו עם דגל מגולה, אתה עוצר את הפלוגה, עושה לימין הצדה, ואחרי שהוא עובר ממשיך לרוץ. זו הפקודה, אני יצאתי נקי, עכשיו גם הייתה פקודה. זה שתת לך קצת על האווירה שרמזתי עליה קודם בתקופה הזו. אבל אני חושב שהצלחתי סביבי ליצור אווירה יותר טוב, גם כמדריך וקורסינים, גם כקב"ץ וגם כמפקד פלוגה. אחרי זה הפכתי להיות מ"פ מבצעית, אז לכל גדוד הייתה רק פלוגה מבצעית אחת, היה כבוד גדול, וזה היה קרבות על המים. אני מזכיר, אתה איש איילת השחר, חלק גדול מקרבות על המים, חבר טוב שלי היה מ"פ. זה כבר היה שוטי? היה שוטי. אני מ"פ כבר הייתי, שאלה אני, כן? מ"פ כבר צנטוריון שוט מטאור, הישנים, מנוע בנזין, גיר ישן, עוד תותח 20 ליטראות, וככה התחלנו להיות מ"פ. גם אני החלפתי את שמאי, למה אני מזכיר אותו, הוא היה חבר טוב שלי, הוא נהרג יותר מאוחר, ב6 ימים, הוא היה מ"פ מבצעית לפניי, הוא הלך להיות ממ"ח בקורס קצינים, בקק"ש, ואני, לא, הוא הלך להיות קצין מבצעים חטיבה. זאת אומרת, שבאת לפלוגה, היא כבר הייתה שוט. לא, היא הייתה שוט, אני קיבלתי אותה טירונים, אני בעצמי למדתי את השוט, אני לא הכרתי אותו. עשית הסבה. עשיתי הסבה משרמן לצנטוריון, כי גדוד 52 היה על שרמנים. 82 זה גדוד הראשון שעבר לצנטוריונים, זו שאלה טובה, אני כבר באתי מ"פ, הייתי כבר מ"פ צנטוריונים, עשיתי הסבה, למדתי לפני החיילים שלי, ואחרי זה עם החיילים יחד חלק המשכנו ללמוד, והיינו כבר על צנטוריונים, והייתי מ"פ מבצעית של צנטוריונים בצפון, בקרבות על המים, היינו את הקריאות, לי היה, שם היה לו בתל דן לפניי, לי היה באלמגור, והיה לי בקרוב לאיילת השחר באזור חולתה, על הכביש מעץ, על דרך מעץ, כל המקומות האלה אני ביליתי כמ"פ מבצעית, עם הטנקים שלי, ימים ולילות. לנושא האישי, בתקופה הזאת, קצת קודם גם התחתנתי, הייתי קב"ץ חטיבה, יעל שראית אותה פה, התחתנו, ולא הייתי כמעט בבית. רוב הזמן היה לנו יחידת קטנה של טנקים בפילון, מוחבט שמה שלא ידעו, אז היה אסור להחזיק טנקים בפילון, למדתי את הגזרה, והייתי מ"פ מבצעית, תקופה ארוכה, אני מדבר איתך על כל שנת סוף 65 ושנת 66, 1966, גמרתי להיות מ"פ, גמרתי את הצמ"פ, הפכתי להיות מ"פ מבצעית, הייתי גאה מאוד, פלוגה יחידה בגדוד מבצעית, גם חופשי קצת מהמג"ד, מסתובב בצפון עם טנקים, הכרתי פעם ראשונה את הצבא הצפוני, את הגוש שישב בראש פינה, מפקדת הגוש, הייתי נוסע, פיקוד צפון היה בנצרת, קבוצת פקודות, כמ"פ, הרגשתי חשוב, ובאמת הייתה תקופה מרתקת כמ"פ מבצעית. וגם צברת ניסיון מבצעי. וצברתי ניסיון מבצעי, נגיע ל6 ימים, לא הסתערתי ולא זה, אבל כבר ספגתי כמה הפגזות, והייתי אומר ניסיון בדיעבד, אז הייתי הכי מבצעי בחטיבה, אבל כשאתה משווה את זה יותר מאוחר למלחמות, זה מבצעי בזעיר אנפין. מה זה בזעיר אנפין? תשמע, ירו עלינו חזרה, הפגזות בעיקר, אז למדנו להסתתר, למדנו להתגונן, הייתי חופר עמדות לטנקים בלילה, כל לילה, וזהו. היה לי סיפור מעניין, פתאום בין הסביבה, באחד הלילות חפרתי מול חולת העמדות, וזה באזור שיבשו את החולה, ותוך כדי, ואני מכניס, הייתי מכניס, היה לי טנק, והייתי מכניס אותו בלילה, שהסורים לא ידעו, זה היה אזור מפורז, בשקט, לבדוק איך העמדה בלילה. בקיצור, אני מכניס את הטנק לעמדה, והוא שוקע, והטנק שקע בתוך העמדה, עכשיו, זה היה מול הסורים,
התכוננו ליום קרב, לאבד שם את השטחים. הייתה חלקה שקראו לה חלקת ה-120 מול חולטה, והיינו צריכים להכניס טרקטורים לאבד, ואני הייתי צריך לתת להם חיפוי, אם הסורים יראו, לפתוח באש על הסורים שיורים, והטנק במקום, בעמדה שלו, היה אסור לו להיות שם. אם השמש הייתה מהירה, אסור לו רואים את הטנק. הוא היה צריך להיות מאחורנית מוסווה, וברגע של פתיחה להיכנס לעמדה. והטנק הולך ושוקע, ואני לא יודע, אני אסע לפילון עכשיו, אני אביא עוד טנק לחלץ אותו. עד היום רמי בן זאב, דרך אגב, הוא שואל אותי מי זה היה. נסעתי לקיבוץ שמיר, עד הקצה, לא יודע למה לא לאיילת השחר, דרך אגב, והערתי שם מישהו, לזכותם הגיבו מהר, הביאו טרקטור, ועם שחר הצלחנו להוציא את הטנק, והסורים לא הצליחו לזהות שהיה שם טנק, והכבאנו אותו מאחורנית, באזור של המוסתר מעיני הסורים. אבל אני חוזר, הייתה תקופה מאלפת, ואתה צודק שהתחלתי לטעום פעם ראשונה מה זה מלחמה, בוא נאמר, מה זה תקריות, מה זה אש, פעם ראשונה שיורים עליי. ארטילריה קצת, אבל הכל באמת בצורה סבירה. הייתה לי מחלקה, שהייתה מחלקה יוצאת מן הכלל של תותחנים טובים, צוות ותיק מאוד, עם תותחנים מצוינים, וזה היה הצוות המבצעי. לא היינו שם אף פעם עם פלוגה, בין 3 ל4 טנקים, זה הכל, פיקוד שלי, עם שני קצין 1 או 2, וזו הייתה נבחרת המבצעית של כל הגדוד. תותחנים טובים, טענים קשרית, וזה חבר'ה שלא הלכו לקורס בט"קים, היו אנשי צוות, אבל רק אנשי צוות. אז זה לא היה נהוג כמעט, והיום הרבה יותר. פיקדת מהטנק או בצד עם ג'יפ? לא עם ג'יפ בשום אופן, בדרך כלל מטנק, או לפעמים העדפתי להישאר בבונקר עם משקפת טובה, שהייתה רק מחלקה. אם היו 4 טנקים, הייתי עולה על טנק, ואם הייתה לי רק מחלקה, לפעמים זה היה מחלקה, תלוי לפי מספר העמדות, היה בונקרים של החי"ר, שבונקרים טובים, אז שם היה יותר נוח לתקן את האש של הטנקים. אז עם מכשיר קשר קטן, הייתי יושב לי עם רשת של המחלקתית, רשת מחלקתית, עם משקפת טובה, 20 על 120, ואז הייתי מתקן להם מזכיר לך בימים ההם, תיקוני האש, הייתה מלאכה, אמנות יוצאת בכלל, ואז היה טוב מאוד, הייתי צופה מהצד, ומתקן להם את האש. אז זה תלוי בסוג התקרית, איפה. באלמגור, שהייתה תקרית שהמג"ד שנפצע, אז דרך אגב ירינו על קו ההטיה, שהסורים ניסו על הרכס למעלה, לא להיכנס לפרטים. קובת קרה, אז פקדתי מטנק, ישבתי על טנק, על ידי המג"ד, סיפור אם אתה רוצה להרחיב עליו, אתה יודע מה נרחיב עליו עכשיו, כי הוא סיפור מעניין. אושרי, הוא היה מג"ד שלי, הוא לא היה במבצעי, הוא לא הכיר טוב את הגזרה, אבל הוא, טליק אמר שהוא רוצה, אלוף הגיס, מפקד גייסות שריון, טליק אמר, אני רוצה להיכנס לטנק. עשינו, שינו את כל השינות של השלטות של הטנקים, כי ירינו עם חלק מהטנקים ל10 קילומטר, ולא היה לנו שינות בכלל, לא היה לזה, אז עשו ניסויים בתחש, ירינו פגזי חש ל10 קילומטר, והצלחנו, בשביל לפגוע בטרקטורים הסורים שעבדו על התוואי בהטיה בקובת קרה. אז היה טנק, 2 טנקים שירו על קו המים, ואני הייתי עם עוד 3 טנקים, אחראי לראות על הטנקים הסורים שהיו למטה, שפתחו באש, והיינו אחרי סוללה באלמגור, סוללה שנתנה מיגון לא רע, עד הצריח, והסורים עבדו בסדר, וטליק נכנס לתא תותחן, אושרי רצה, אז הוא היה מפקד שלו, מפקד טנק, הוא אפילו לבש מכובע כזה פלסטיק, אפילו לא כובע פלדה, הם התייחסו לזה כמו חצי תרגיל. טליק אחרי זה הרגיש לא נוח עם זה, למה? והסורים פתחו באש, וירו בטנקים, היינו אחרי סוללה, טנק מג"ד אחד, אני על ידו כמ"פ, ועוד טנק אחד שלי וטנק מסבולו, הם יורים על קובת קרה 10 קילומטר, ואני עם 2-3 טנקים נותן חיפוי על כל טנק שיורה עלינו. קיצור, פתחו עלינו באש, פגז קצר, פגז ארוך, אני אמר עליי, אני לקחתי אחורנית, שיניתי עמדה, הוא לא שם לב, את הפגז השלישי ירו על הטנק של אושרי שהיה לידי, כי זה היינו באותו קו גובה, בדיוק, ואושרי נפצע קשה, הוא פונה, והטנק הלך אחורה, ופינו אותו. והייתה ארטילריה קשה, היו שם כמה, לא לי, לקוחות החי"ר היו שם כמה נפגעים, אבל פגענו בתוואי ההטיה, באמת הסורים הפסיקו את ההטיה. אני חוזר, לתת לך 2 דוגמאות של, היו קרבות, אבל זה לא דומה למלחמה, אבל אתה צודק בשאלתך למ"פ מבצעית,
של חטיבה שלא נלחמת בזה, אלא רק כוח קטן שלה, זה אני, והיה אז, דרך אגב, התחילה ההקמה של גדוד 79 בגח, זה סתם מעניין היסטורית, גדוד 52, החטיבה 14 התחילה בתהליך שנגמר רק אחרי 6 ימים, היא הייתה חטיבת מילואים, אבל היא גדוד אחד סדיר שרבן, גדוד 52. ואני כבר הייתי בחטיבה 7, בפלוגה מבצעית של הגדוד הזה. פה נשים, אם יש לך שאלות על התקופה ההיא, אני רוצה לומר שהאימונים בסך הכל, אז עסקנו, פרט לפלוגה המבצעית, כל הגדוד עסק באימונים. הגדוד התאמן, טירונות, צוות מחלקה פלוגה, הרקורס, מפקדי טנקים, זו הייתה תקופה די נינוחה. היה תקריות בצפון, הייתה פלוגה קטנה מגדוד 52 שהשתתפה, גם כן מבצעית שרמנים, ואנחנו, שזה היה הטנק הכי בכיר אז, כן? ואנחנו, פלוגה מבצעית שלי, שהייתה בצפון, והשתתפה בצפון. לא היו רק בצפון, דרך אגב, אני מזכיר לך שהיו עוד כמה פעילויות, אבל לא להרחיב עליהן. פעולות קטנות לכיוון ירדן, אבל זה ניגע אחרי זה שנגיע לסיירת. בוא נעבור לסיירת. עכשיו נעבור לסיירת. החלום שלי, מאז ומתמיד, כמו שהבנת, בהתחלה, אני בכלל רציתי לצנחנים, רציתי לסיור, אבל חלומי לא התגשם, אבל הסתגלתי, הייתי בפה מבצעי טנקים, ואז צ'יט שהיה מח"ט, גורדי שהיה סמח"ט שלו, מיועד להחליף אותו, שניהם קראו לי. אורי, אנחנו מבקשים אותך זה כבוד גדול, שתהפוך להיות מפקד פלוגת הסיור. אני מדבר איתך על יוני 66. ביוני 66, אחרי שהייתי, תשמע, אני הייתי קרוב לשנתיים מ"פ טנקים. הייתי שנה מ"פ רגיל, עם טירונות, עם הכשרה והכל. שנה שנייה הייתי מ"פ מבצעית, הייתי שנתיים מ"פ, מפקד פלוגת טנקים, ותיק, בוגר קמב"ץ 7, אמרו לי, אנחנו מפגשים אותך שתהיה מ"פ סיור, וזה, שמחתי מאוד. אהבתי את הנושא של סיור. סיור בסיירת של חטיבה 7, היא לא נלחמה הרבה בתקופות שאני הייתי, אבל תכף אני אגיע לזה, אבל זו קבוצה של אנשים שעברה אימון חיר, קורס קציני חיר, לא קציני שריון, והייתה ביסודה סיירת שעל ג'יפים, אבל האימון שלה בצדק היה אימון רגלי. דבר שאני קצת שיניתי, תכף אני אסביר מה. ואז הפכתי להיות מ"פ הסיור, ואז עברתי לגור בבאר שבע עם אשתי, והיה לי ילד אחד, וכסיירת הייתה במחנה נתן, גדוד 82 ישב בחסה. אז גרתי עוד בחולון, ואז עברתי לגור בבאר שבע, עם האישה ועם הילד, וקיבלתי את הפיקוד על הסיירת. א', אני מזכיר, סיירת זו יחידה חטיבתית, יושבים בקבוצת פקודות, ישיבות מפקדים, בג"דים ומ"פ הסיור. הייתה יחידה חטיבתית, יש בג"ד 82, בג"ד 79, כולם מכובדים ומפקד, ובג"ד 9 ומ"פ הסיירת. זה 4 המפקדים של החטיבה. והמח"ט גורדיש. והמח"ט כבר שמולי גורדיש. אתן לך, גורדיש זה סיפור מרתק, אני לא רוצה להרחיב פה, אני חושב יש לי טענות, אני חושב שהגורדיש היה אפשר לכתוב באמת ספר טוב, בלי השמצות, מרתק, איש מיוחד במינו. מערכת היחסים שלנו, אני כתבתי ספר על מלחמת יום הכיפורים, ביסודו, על מלחמת יום הכיפורים, שנקרא אלה האחים שלי, לחטיבה שלנו מלחמה. אני אבל מזכיר 2-3 קטעים, ואני חושב שאת הקטע הזה אני מזכיר. הסיפור, באתי להיות מפקד פלוגת סיור, גורדיש, אני לא רוצה להיכנס, הוא איש, בצד הטנקאות, הוא איש טנקיסט, אחד הטובים שאני מכיר. כמח"ט היה יכול להיכנס לטנק, להיות תותחן, ובמשך כלום שניות לראות 3-4 פגזים ולפגוע אותם ב4 מטרות. מבחינת האופי הוא היה טיפוס מיוחד, אף פעם לא ידעת מתי הוא מציג ומתי, אבל הוא היה חסיד של משמעת קפדנית. דרך אגב, לכל האורך. מאוד דאג לחיילים שיהיו מושמעים, אבל הוא גם דאג לתנאים שלהם. אתה יכול להביא כמה וכמה דוגמאות, אבל הדרך שלו להשלטת משמעת, לי כמובן היא לא נראתה, אבל הייתי מ"פ סיור שלו. אני אספר סיפור שבאז בעצם נקבע הקו של היחסים ביני ובין גורדיש, כמח"ט 7 ואני מ"פ הסיור שלו.
אני אקדים ואומר, דרך אגב, שאחרי זה, הייתי איתו חברים טובים מאוד, אבל זה התחיל, היה לו צוות שהיה עושה ביקורות משמעת, מסתובב בלי להגיד לאף אחד, בכל היחידות החטיבה. לדוגמה, שעה 5:30 השכמה, היה עובר ביחידות בהשכמה, רואה איך הגדוד, איך הפלוגות, איך הם קמים, איך הם מתנהגים, איך שומרים, איך אוכלים, הכל. והיה סדרה של הוראות שגורדיש רוצים, דרך אגב, בשביל לדאוג לחיילים. למשל, 6 שעות שינה בלילה זה התחיל עם גורדיש. למשל, ארוחת לילה לאנשים זה התחיל גורדיש, אבל חבר'ה, לא יכול להיות שחייל יבוא ב-10 בלילה והוא רעב ואין לו מה לאכול, אז זה ארוחות לילה. ואיך מתלבשים והמון דברים, אבל הכל הקפדה עד כדי טירוף. ישיבת מפקדים אחת, איזה חודש וחצי מ"פ, במקרה אתמול נפגשתי עם המ"מ הזה, גורדיש בישיבה, אז הישיבת מפקדים הייתה מתחילה בדוח הביקורת של המלשינים, כמו שקראנו להם, שמסתובבים בלילות ובימים ומלשינים למח"ט. היה רס"ר, ראש המלשינים, 3 אנשים, ואז מקריאים דוח, מגיע לסיירת, אומרים ביום זה וזה, מסדר הבוקר, קצין תורן א', המסדר השכמה היה ב3 דקות יותר מאוחר, ואת הקצין תורן עמד עם ידיים בכיסים, בזמן שבדקו את הפלוגה, ועוד 2-3 הערות כאלה, והסמלים והקצין עמד בצד שהסמלים בדקו את הנשק, מין סוג. גורדיש מסתכל, אני מ"פ צעיר, המנהיגות, אז הוא אומר לי, אוקיי, הקצין הזה מודח. אני לקחתי אוויר, דקה, אמרתי, אם הקצין מודח, אז אני לא מ"פ סיור. גורדיש אמר לי, זה לא אתה קובע. נכון, אמרתי לו, אבל הייתי מספיק חכם. אמרתי לו, נכון, זה מפקד הגייס קובע. לא אמרתי לו, אתה לא קובע, אלא מפקד הגייס קובע. גורדיש אמר, אוקיי, עזוב את זה, נדבר על זה אחרי הישיבה. אחרי הישיבה כולם הלכו, יעל כבר חיכתה לי, היינו צריכים לנסוע מבאר שבע להורים, בכוונה סחב את הזמן, אבל נכנסתי אליו, אמרתי לו, מה, יש לך טענות? אני אטפל בקצין. הקצין דבר וחייל מצטיין בעד אחד, זה שהוא רצה להדיח. אני אטפל בקצין, זה התפקיד שלי כמ"פ. יש לך טענות? תגיד לי, מה אתה... בדיוק, מה אתה מדיח? אני ככה לא, אני לא מ"פ, אני אחראי לטוב ולרע, אני לא מדיח קצינים. הוא ויתר. אמרת, בסדר, קיבלתי, אוקיי. זה היה האקט הראשון, האקט השני, שזה פה, מאז כבר, הוא כבר לא יכול בלעדיי, היה מבצע סמוע. בגורדיש, זה היה פעולה מבצעית הראשונה שלו, כמח"ט 7. פעולה מבצעית, היה, ואני לא אכנס לפרצי המבצע, הם לא חשובים, אבל היה ניווט בלילה באזור של ערד, היינו צריכים להגיע לקו הגבול עם ירדן, לפתוח באש ולהתקדם קדימה. גורדיש, תראה, מעניין שעוד לא היה לו כל כך ביטחון בסיירת, הוא אמר לי, סיכמתי עם אלוף הפיקוד שאגוז, אמרתי לו, מה פתאום אגוז? אגוז היה סיירת של פיקוד, מה שנקרא שקד, 424. אמרתי לו, אני, קצינים שלי לא פחות טובים משלו, אנחנו מובילים את החטיבה. הוא קיבל את זה. יאנו שאז קצין אג"ם, דרך אגב, לילה חשוך, עמוס, אותו הקצין, שהוא רוצה, הוא נוסע לפניי, אני ג'יפ אחד אחריו, ומנווטים את החטיבה, לילה חשוך מאוד, ניווט די מורכב דרך אגב. כל הרכס, אבל התכוננו, למדנו, היינו צריכים עם שחר להתייצב על הגבול. בסביבות 4:15, 4:20, חושך אימים, גורדיש היה לחוץ. אני עוצר את הזה, אני מכיר כבר את גורדיש, והשיניים שלו, 5 אליי, 5 זה הקוד של פלוגת הסיור. אני מגיע לגורדיש, שקט עם המפה, איפה אנחנו? אני מראה לו על המפה, פה, בעיר עם פנס, מראה לו פה, יאנו שאומרים האחרונית מסתכל, מראה לו פה. אתה בטוח? אמרתי לו, כן. אמרתי לו, עד 5, עשיתי חשבון, אנחנו עומדים בעמדות. מסתכל עליי, אתה בטוח? כן, סע. נסענו 4:50, אנחנו מתחילים, כולנו פרוסים בעמדות. מאז, אדוני, כל מה הסיירת הייתה מלך בחטיבה 7. אני אומר לך מלך, וגייסנו פלוגה, העברנו להם טירונות סיור, אימון הסייר, התחלנו קורס משקי סיור, ואז הגיע יוני 67. מה שעשיתי אבל, אני חושב, זה היה 2 דברים. אחד,
מהניסיון שלי כמ"פ מבצעי טנקים, באתי לגורדיש לזכותו, הוא אמר לי, אתה צודק, 100%, חבל. אמרתי, תשמע, יש סיירת שלמה, למה שלא יהיו מה שאני עושה עם משקפת, שיעשו הסיירת, יעשו רכסים, משקפות, יכירו את השטח, יכירו את הזה, שהטנקים פרוסים קדימה, ויובילו אותם, קיבל את זה, ואז אני כמ"פ סיור, שמתי, היה לי מ"מ מבצעי, זה אלי ריקוביץ' אחד, האבא זה שלי, והסיירת התחילה לעלות לצפון לכל מיני תקריות. התקרית הגדולה, שאתה זוכר אותה כבין הילד שעה, ממש לפני 6 ימים, חודשיים, 3, שנפלו איזה 5 מטוסים, זה, בתקרית הזאת הסיירת הייתה פרוסה על רכסים, הובלנו טנקים כבר בלילות, והתחלתי להכניס לסיירת את הנושא שיבינו מה זה טנקים. יותר מזה, צירפנו, בנינו מחלקה של אנשי שריון, טנקיסטים, שלא היה להם מה לעשות ככה בגדודים, כל מיני זה, וצירפנו אותם לסיירת כטנקיסטים, כל מיני תפקידים שקשורים בטנקים, שאנשי הסיירת לא הכירו בכלל. וככה נכנסנו ל6 הימים. אם אתה רוצה להרחיב על 6 הימים, או שיש לך עוד שאלות לשאול עד 6 הימים, אני חושב שנגענו בכמה פחים טובים חשובים. אני צריך שיהיה לך כוח ליום כיפור. אל תדאג, יום כיפור. יש לי כוח, תכף נגיע, תשמע. אבל התקופה, ועל זה אני רוצה להרחיב, הסיירת, התקופה, נכנסנו ל6 הימים, פלוגת הסיור, אני רוצה להרחיב פה. צריך להבין שהתפיסה אז הייתה, תפיסה של מלחמת העולם השנייה. הסיירת מובילה את החטיבה, לא רק עם ג'יפים. היא צריכה להיות לה כוח כזה, שאם היא נתקלת באויב, יש לה כוח לפתוח באש, ולתת לגדודי הטנקים להיכנס פנימה, אבל להגן על עצמה. ולכן נכנסנו למלחמה ב3 צוותות סיור. צוות אחד, מפקד הסמ"פ יוסי אלגבי, זיכרונו לברכה, צוות שני, ראשון, עמוס איילון, וצוות שלישי אלי ריקוביץ', כולם היו סגנים. כל צוות סיור, תקשיב טוב, היה לו 4 ג'יפים, זה הסיירים, מחלקת טנקים, מוקטנת, 2-3 טנקים, כל צוות סיור, מרגמה 81, וזחלם 20 מילימטר, שנכנס שבועיים לפני המלחמה. זה היה נשק נ"מ, עשינו הסבה מהירה. כלומר, כל צוות סיור, יש לו עוצמת אש כזו, שאם הוא... בעצם משמר קדמי. משמר קדמי, זה נקרא משמר קדמי כמוביל. כשנכנסה המלחמה, התחילה המלחמה, אנחנו, הגזרה, חטיבה 7, אוגדה של טליק, נכנסה באזור הכי מסובך. זה אזור של רפיח, ח'אן יונס, ברצועת עזה, עקפנו את עזה רפיח, זאת אומרת ח'אן יונס, רפיח, וצומת רפיח, שאז לא ידע חכה, מתחמי הג'יראדי ואל-עריש. זו הייתה הגזרה של אוגדה של טליק. הצבא המצרי הגדול התרכז שם, האוגדה החזקה, שכללה, אני לא נכנס כרגע, את חטיבה 7, את חטיבה 35, וכוח שנקרא כוח גרנית, עם חטיבה של מילואים, נכנסנו בגזרה הזאת. כשאנחנו מובילים את חטיבה 7, צוות סיור שלי אחד, עם אהוד אלעד, מג"ד 79 מג"חים, מוביל אותו לכיוון ח'אן יונס. 2 צוותות סיור שלי נוסעים בהתחלה מאחורנית, או גופים את רפיח, ולפני אנחנו ידענו על מתחם הג'יראדי, ואז מנעים פרוסים לאט לאט לכיוון מתחם הג'יראדי, ועוקפים שם. זו הייתה התוכנית, לא ניכנס אליה לפרטים, אבל חשוב לראות מה קרה. וככה נוסעים, שמפקדי הצוותים על זחלמים, אני על זחלם פיקוד, גם מפקדי הצוותים על זחלמים. ההרוג של בין ההרוגים הראשונים, הסמ"פ שלי בכניסה לאל-עריש, לח'אן יונס, מקבל פגיעה ישירה ונהרג, ואז הצוות כבר, ואז גדוד 79 הוא נהרג, והג'יפים כבר לא יכולים בטנקים שלו, ואז גדוד 79 עובר קדימה. מה שקרה, הסיפור שהביא לנו נפגעים רבים מאוד, הגענו עד מחנות בשקט, 2 צוותים סיור בפיקודי, 2 צוותות סיור כאלה בפיקודי, עקפנו את רפיח דרך מחנות האום, והגענו למחנות האום שהיו ריקים, וגורדיש קרא לי אליו, גורדיש, לא להיכנס לפה, אני הייתי, קצין אג"ם שלו היה תמיד מאחורנית, עוד פעם, מישהו היה מתייעץ איתו, זה איתי עם הקב"ץ שלו. אני כמ"פ סיור שלו, זה קורא לי, מסתכלים על המשקפות, צומת רפיח, אני זוכר עד היום את התמונה, לא היה לנו שום מודיעין שיש שם משהו ההפך, זה היה צריך להיות גבעות חשופות,
שטחי קיקיון, מרימים משקפת, לא רואים כלום, ואז גורדי שומר לפי הפקודה, קדימה, תתפרס, תתחיל להתקדם, ואני מתחיל להתפרס ומתחיל להתקדם, ואז נפתחת אש חזקה מאוד של נונטטים, מסתבר שלא ידענו, דיוויזיה 5, אני חושב, המצרית, אני לא רוצה להיכנס כל הפירוט, פרסה את הכוחות שלה ממש יומיים לפני המלחמה, עד צומת רפיח, עד הגבול ממש, של רצועת עזה, והיו חפירות טריות בגובה כזה, וצבא המצרי ישב בחפירות, פתח עלינו באש נונטט, ופה מזל רז, אחד הזחלמים שלי, של ה-20 מילימטר, הוא חטף ראשון פגיעה, והתחיל להידלק ולהתפוצץ. אני מזכיר, מחלי הדלק בזחלמים אז היו בפנים, והיה שם 12 איש שהיו בתוך הזחלם, הוא התחיל להתפוצץ ולהידלק, ואנחנו תוך כדי פריסה, אמרתי להסתער, התחלנו להסתער על הצומת שממנה יורים, ואז אני רואה גדר, הבנתי שזה מוקשים, אמרתי, כולם לרדת מהרכב, את הטנקים הכנסתי מצד שמאל, והצוות שלי, והצוות של אלי ריקוביץ' מימיני, ירדו כולם מהרכב, מהג'יפים, מהזחלמים, אלה שהיו, והסתערנו לתוך התעלות. אני כמ"פ, שגדלתי בטנקים אמנם, אבל רצתי בתוך התעלות, וכבשנו את הצומת, והטנקים שלנו עלו למעלה, ופתחו באש. השיטת ההגנה הרוסית זה תעלות לכל האורך, שחוסמות אותם, והיות ועלינו גבוה, הם פתחו באש לאורך התעלה, הטנקים, והצומת בעצם הייתה בידי. מ"מ ג'יפים אחד שלי, קיבוץ נען ירקוני, נהרג בהסתערות הזאת, והיה לי, ועוד אחד נפצע, שאחרי זה מת מפצעיו, אבל מה שהעיב זה הזחלם הזה, שכולו התפוצץ על אנשיו ונהרג. אחרי שכבשנו את צומת רפיח, חזרו המ"מ ג'יפים בועז, שהיה אצל יוסי, חברו כולם אליי, בנינו 2 צוותים, אחרי כל הנפגעים וההרוגים והפצועים, בניתי 2 צוותות, ואני לא רוצה להיכנס לתיאור המלחמה, אני חושב כי זה לא היה, אבל התחלנו להתקדם קדימה. מה שקרה, הגענו, הייתה תחושה שהמצרים מתחילים לעבור, לפנות, התחלנו להתקדם מהר, ואז והצנחנים הסתבכו שם עם הסטלינים באזור צומת רפיח. הייתה פקודה, גורדיש קיבל פקודה לחזור חזרה, לעזור לצנחנים, וכוח אחד ימשיך לכיוון אל-עריש. זה היה גדוד 82, הסמח"ט לקח פיקוד על גדוד 82, צוות סיור שלי אחד היה בראשו רק עם ג'יפים, בדיעבד היום לא עושים את זה, נסע לכיוון אל-עריש, כאשר מתחם הג'יראדי הוא עבר אותו, זה מדהים, עבר אותו, המצרים עוד לא הבינו מה קורה, והוא התחיל עם ג'יפ אחד שלי נפגע ו3 נהרגו, זה נודע לי אחרי זה, ו2 ג'יפים המשיכו קדימה עד אל-עריש. וגדוד 82 אחריהם, נוסע יורה לכל הצדדים, והוא עובר, בתוך המתחם. אנחנו, שמוליק לקח אותי כמובן עם הצוות שלי, לעזור ל-35, תוך כדי התנועה חזרה לכיוון צומת רפיח, מסתבר שהצנחנים התגברו, ואז גורדיש עולה על ג'יפ, ואנחנו מתקדמים, רוצים להגיע לאל-עריש, כי יש דיווח של הצוות ציור שלי, וגם של 82, כי הגיע לאל-עריש. גורדיש עובר אותי, אני הייתי בזה, סמל שלי בצוות של אלי, מהזחלם, לא התקדם, עצר, ואמר לו, אתה לא יכול לנסוע, הציר נחסם, הג'יראדי חי ונושם, יורים שם. ואז עצרנו, חיכו לגדוד 9 שיגיע, פתחנו בארטילריה, בגלד 79 נהרג שם, בג'יראדי, חיים ארז החליף אותו. בקיצור, רק עם חשיכה, הגענו בתשובות 9-10 בלילה, גדוד 9 הגיע, התחיל להיכנס לאט התעלות, רוב המצרים כבר די ברחו כבר, אבל היה לנו כמה נפגעים, כמו שאמרתי, הג'יפ אחד נפגע לי, 3 נהרגו, ובלילה חברנו באל-עריש. פה אני כן רוצה להרחיב, תשמע, יום לחימה, לא ידענו עוד כמה הרוגים ולא, אבל התמונה של הזחל הבוער, רובם ראו אותה, הג'יפ של שאול המ"מ שהתרסק כולו בג'יראדי, ידעו מזה, וראית קבוצה של ילדים, בבוקר, 5 ליוני, היו ילדים צעירים, בני 19 בקושי, המשקי סיור ועלה, המפקדים, סמלים, ואנחנו כולנו, פלוגה שלמה יושבת, מתרכזת, זקנה ב100 שנה. זקנה ב100 שנה, אחרי היום הקשה הזה שעברנו, עכשיו צריך להבין, אני מ"פ סיור, זה היום הראשון של המלחמה.
רגע, אם ככה תהיה כל המלחמה, זה היה נורא והיום. התחלנו להתארגן, תדלקנו, חמשנו, דיברנו בשקט, בדורות קטנות, באל-עריש יושבים, יש כאילו הרגשה שמה, מילינו את המשימה בצורה בלתי רגילה, אנחנו באל-עריש, כל החטיבה באל-עריש, שזה היה לא תוכנן ב-24 שעות. צריך להזכיר דרך אגב, חטיבת הצנחנים של מוטה גור, התוכנית שלה הייתה צליחה בחולות וכיבוש של עריש. זה היה התוכנית שלה בלילה. מאחר וחטיבה 7 והאוגדה התקדמו מהר מאוד והגיעו לאל-עריש, גדוד ראשון שלה עלה לירושלים, ובערב, שאנחנו היינו כבר באל-עריש, שני הגדודים, עם מוטה, עם כולם, הופנו לירושלים. התכנון היה שהם יהיו בכיבוש של עריש בכלל. חטיבת המילואים של מוטה, לאור ההצלחה שלנו בכיבוש של עריש, כל חטיבה 55 פונתה ועלתה לירושלים. אבל הסיירת הייתה 16 הרוגים ביום לחימה. לא ידענו, ידענו שנראה, זה חסר, זה חסר. צריך לזכור, נגיע ליום כיפור, שם אני ארחיב. אתה לא יודע מי פצוע ומי הרוג, אתה רק יודע מי איננו. מי לא פה עכשיו. והתארגנו, אני כבר סוגר, יותר הרוגים לא היה לנו עד סוף המלחמה. היה לנו עוד בועז שנפצע קל בכיבוש שדה התעופה של אל-עריש, למחרת בבוקר, ברגל קיבל כדור, בג'יפ, יותר לא היה לנו הרוגים. זה היה היום הראשון, הרחבתי עליו, על הרגשה של החיילים שיושבים ככה, מכונסים, ואני שעובר בקבוצה לקבוצה, מדבר בשקט, מה קורה, וזה. היה לך הכנה טובה ליום כיפור. לצערי הרב, כן. היום הזה הייתה הכנה. לאחר מכן, הסיירת עבדה כמו סיירת בשטחים פתוחים. א', התקדמנו, גם המצרים כבר נסוגים, אז היינו באגפים, בתצפיות. עוד אירוע טראומטי אחד, שחבר טוב שלי זה שמאי, שהזכרתי עוד קודם, הוא נהרג ביום השלישי, או השלישי בבוקר של יום כיפור, מה שקרה, חניון טנקים של חטיבת המילואים, AMX היה עוד, T-55, תקפו את החניון הזה בלילה, והחניון חטף פגיעות קשות מאוד של חטיבה 60, ואז שמאי, שהיה מ"פ מוביל בגדוד 82, קיבל משימה לנוע קדימה לכיוון ה-T-55 שפתחו באש, ואז פתחו עליו באש והוא נהרג. אני נודע לי, ואז הסיירת התחילה לנוע קדימה, והתחלנו להוביל את החטיבה, אבל המצרים כבר עבדנו כבר, תראה, תוך כדי המלחמה, גם השטחים נפתחו וגם הבנו כבר שאיפה שיש שטנקים יהיו קדימה ולא הסיירת. ובעצם ככה הובלנו עד כ-50 קילומטר לפני התעלה, ופה יש קטע מאוד מעניין. סיפרתי לך על התקרית שלי עם טליק בהתחלה, וככה היה לי גם שיער קצת ארוך, אבל היה בינינו כי זה לא מתח, אבל הגענו 50 קילומטר בתעלה, גורדיש רוצה להמשיך להוביל, טליק אומר לו ובקשר שכולם שומעים, לא, אתה תישאר במקום, שלח את 5 שלך, מספיק, שהוא יוביל לתעלה בלילה, זה 50 קילומטר. הצבא המצרי כבר יש ידיעות כמובן שהוא נסוג וזה, אבל, תשמע, זה 50 קילומטר, ואז כמ"פ סיור קיבלתי פלוגת טנקים מוקטנת, סוללה ארטילרית של 105 מילימטר ניידת, והסיירת הזחלמים השארתי מאחורה, ואני פלוגת טנקים וסוללה ארטילרית והפלוגת סיור, נענו 50 קילומטר לבד, טנקים מובילים, מחלקת טנקים מובילה ראשונה, אני מאחוריהם עם הג'יפ שלי, כבר לא עם הזחלה, עם הג'יפ סיור שלי, הג'יפ מפקד, ועוד 3 טנקים מאחורנית וסוללה ארטילרית, וככה אנחנו מתקדמים 50 קילומטר, פה ושם הטנקים יורים, הסיפור נחמד, תראה לך מה זה מלחמה, הטנקים מתקדמים, פתאום רואים מישהו עומד עם פנס, הוא מסמן להם, זה היה טנק מצרי שחשב שזה טנקים מצרים. סימן להם לזוז, כי הוא עמד שם תקוע על הכביש, T-55 על הדרך, ואז פתחו עליו באש, אבל עם אור, עם בוקר הגענו לצומת הישראליה, ובזה המלחמה, מבחינתי, כמו שאתה מבין, נגמרה. יש גלויה ששלחתי ליעל, שאני אומר לה שהגענו ואני מרגיש טוב, אני מקווה שזו המלחמה האחרונה, בערך משהו כזה. וזה 6 הימים. חטיבה 7 גמרה אותה כחטיבה באמת בהילת גבורה גדולה מאוד, סביבה, וגם הסיירת. ותיכנס כרגע
קצת לששת הימים אני חושב שנגענו מספיק, נכון? תקופת הביניים. עכשיו, פה אני רוצה להרחיב, זה חשוב לי מאוד, ואני בזה כבר מחבר ליום הכיפורים. כשאנחנו גמרנו את מלחמת יום הכיפורים, שגמרנו אותה, תשמע, זו תקופה נוראית להיות מפקד בצבא. כי בגלל, נגיע לזה כמובן עוד מעט. למה אני רוצה לדבר על התקופה? מה הצבא? הצבא נח על זרי הדפנה, הצבא הזה, הצבא הזה, הצבא הזה. מדברים על תקופת הביניים, בין 6 ליום יום כיפורים. אז אני אגיד לך, פרט לשנה שהייתי בארצות הברית, שאני אגיע אליה בקצרה, התקופה שעבדתי בה היה לא לכולם, לכל הצבא. הכי קשה זה מהיום האחרון של 6 הימים עד מלחמת יום כיפור. עכשיו אני רוצה להרחיב פה. הצבא קטן מקבל ב-10 ליוני, 11 ליוני, הצבא הקטן הזה מקבל מדינה גדולה פי 3, שטחים פי 3, עם אויב שלא אמר לך שהוא הולך לשלום, הפוך הוא. פתאום יש לך את בקעת הירדן, יש לך את רמת הגולן, יש לך את לבנון נשאר, כל מרחבי סיני, צבא של חטיבת טנקים אחת. ופה הצבא, וצריך להתאמן, וצריך לבנות יחידות, הצבא בונה, בתקופה הזאת, תקשיב, 3 חטיבות סדירות. למה? 4. הוא בונה את 14 חטיבת מג"ח, לא היה גדוד אחד, חטיבה 401 מג"ח, 2 חטיבות, חטיבה 188. צנטוריונים, כל זה נבנה, 3 חטיבות נבנות תוך כדי, הייתה חטיבה סדירה אחת. 7, את גדוד 79 באווירה, בונים חטיבה חדשה, את גדוד 9 באווירה, והיא בונה חדשים, חטיבה 7. בקיצור, אתה רואה, צבא בונה א', עוד 3 חטיבות טנקים. הוא בונה מפקדת אוגדה סדירה בסיני. לא היה לו דבר כזה. תכף נגיע אליהם, אני מזכיר שברמת הגולן לא הייתה אוגדה סדירה, אנחנו יום כיפור, תכף נגיע ליום כיפור. התאמנו על חציית תעלה, והייתה בתחילת התשה. עכשיו מציינים 50 שנה להתשה. אנחנו חטיבה 7 עתודה מטכ"לית, אבל מי שנושא בנטל גדול זה 2 חטיבות המג"ח שהיו מתחלפות ביניהם. כשהם היו יוצאות שתיהם לאימונים, חטיבה 7 הייתה נכנסת לקו בהתשה, הייתי מג"ד 82 פעמיים בקו בהתשה, והיינו אחראים על בקעת הירדן, היה לי כבר טנקים בבקעת הירדן, תקופת המרדפים, בצפון לא שקט, בלבנון היו פעולות, אתה זוכר, ועידת חרטום ב-74, לא שלום, לא זה, לא מכירים במדינת ישראל. כל מדינות ערב, עם ארגוני המחבלים, נערכים למלחמה נוספת. ואנחנו פרוסים ומתאמנים כמו מטורפים. היה לי כבר 2 ילדים אז, כשהייתי בבאר שבע, נולדה לי הבת השנייה, הבן היה שבאתי בבת, והייתי מגיע הביתה פעם בשבועיים. הרבה פעמים פעם בשבועיים הייתי מגיע הביתה כמג"ד. הייתי קצין אג"ם חטיבה 7 בתקופה שפתאום לקחו את כולנו לרמת הגולן בלילה אחד, בצדק. הסיפור הוא שאשכול או דיין, אשכול הסתובב ברמת הגולן, אני חושב שגם דיין, היה איתו, הוא בא ויושב שם במפקדת, בקונטרה, עם מפקדת החזית הישראלית, ובודקים, הוא אומר, אוקיי, אם הסורים עכשיו מתחילים להתקדם, אני מדבר איתך על 68. כולם, בצדק זרו, ניצחנו את כל הצבאות, אנחנו יושבים, והכל שקט, בהתחלה. ואז מסתבר, היה להם איזה פלוגה וחצי שרמנים. כל לקוח שהיה ברמת הגולן, טנקים, אז יש 2 גדודי חי"ר פרוסים לכל האור, ושני בקושי, גדוד שרמנים. ואיזה פלוגת שרמנים, 2 פלוגות שרמנים של הגש"פ. ואז התקבלה אורח 7, לעלות למעלה. יצאנו, אנחנו החטיבה הראשונה, תקשיב טוב, אני נפצעתי, קיבלתי כדור ברגל, בחפיפה שלי ממ"פ סיור לקצין אג"ם, בית חולים באר שבע שכבתי, חזרתי חזרה להיות קצין אג"ם חטיבה 7, התחלנו הראשונים שהיו בקרבות הקטנים האלה עם המצרים, היינו שם, חטיבה 7 עוד לא הייתה אוגדה, היינו אחראים על כל סיני, פרט לשרם, שזה הישירות של הפיקוד, על כל קו התעלה, חטיבה 7 אחראית, אני קצין אג"ם, אחרי זה התחילו לבנות את הכוח, כמו שאתה מכיר, של צ'יץ' היה הראשון, נבנתה אוגדה, הבינו ששם אוגדה. עולים למחנות רפיח, כי להתארגן, לא התארגנו מסוף המלחמה. כמו שנגמר 6 הימים, נשארנו פרוסים בתעלה,
עד חודשיים וחצי, 3, באנו לרפיח, כמו שהתחלנו להתארגן, הוראה לעלות לרמת הגולן. באנו לרמת הגולן, התחיל חורף נוראי של 78, עם הקור והשלג, אני קצין אג"ם. ובונים את גדוד 53, גדוד שוטים חדש, כי השארנו גדודים, חטיבה 7 נבנית, גם היא, תוך כדי התארגנות ברמת הגולן, התארגנות אין מחנות וקר והכל, עוד לא ידענו, אי אפשר היה להתאמן שם, אז חלק היו יורדים למטה לאימונים, אבל נתן לך קצת, בצבע, את התקופה רק על חטיבה 7, אבל כל הצבא ככה. כל הצבא... והשכיחו טנקים, קשות. ועכשיו, והתחיל תהליך של השבחה, זה כבר כשהייתי מג"ד, עוד מעט. והבינו שהשעות מטאור זה חמור מאוד. היו לקחים, זה בהתשה היה לי קשה איתו בתעלה, התחילה ההחלפה, לשמחתי, אני גדוד הראשון שקיבל את הטנקים, את השוטים הקליים. דרך אגב, אחת הסיבות, אני חושב, בהערכה שלי, אבל לא רק אני, שקיבלו ביטחון שאפשר לייצר טנק, זה ההצלחה האדירה של השבחת השוט. שמע, יצרו טנק חדש, החליפו לו תותח 105 מילימטר כמובן, צריח שונה, גיר חדש, מנוע חדש, טנק אחר לגמרי, יוצא מן הכלל. ואז קיבלו ביטחון, אחרי שעסקת הצ'יפטלים, דנון סיפר לך על זה, לא נכנס, הבינו שהיא לא יוצאת לפועל, אז קיבלו החלטה לייצר את טנק המרכבה. את ההתשה, הרוב עשיתי עוד עם שעות מטאור, עם צרות צורות, היה קצין אחד של ימיארד מרדכי בהתשה נהרג, כי היינו הולכים נוסעים על הסוללה, ותוך כדי זה הגיר, נתקע לו הגיר, אז קוראים תקלות. דרב אז, התחיל אותך לתקופה שגררתי להיות ממם. הבנתי, ואתה נגיע ליום כיפורים, אני ארחיב פה. ואז באתי לצ'יץ', צ'יץ' היה גנרל גדול, הייתי מג"ד 82, הוא זכר אותי, כי בפנסיון הרגשתי היה אז בשביל שמירה על הריבונות, נדבר על ההתשה, זה ככה, אנקדוטה מאוד מרתקת. היה סיור של טנקים, לא כל יום, היו ימים מדורגים שהם לא יבינו, היה נוסע לאורך התעלה, עולה על הסוללה ויורד, עולה על הסוללה. אתה היית קצת בתעלה, יצא לך, הייתה סוללה לאורך הקו, ועשינו שם דרך, עשו דרך, והטנקים היו נוסעים, ויורים פגז, חוזרים. המצרים היו יודעים את זה, ומחכים לסיור, כשהוא היה עולה, התחילים לראות עליו. באתי לצ'יץ', הזמנתי שיחה, אמרת, אני רוצה לדבר איתך. שקט בארבע עיניים. אמרתי, תגיד לי, בשביל מה הסיורים האלה? מה אנחנו אומרים? הם לא יודעים שאנחנו ריבונים? יש לנו מוצרים לאורך התעלה. אם אני רוצה, מדי פעם נעלה על עמדות, נראה לצד שלי. למה אני צריך לנסוע עם הטנק על זה? הוא קיבל את זה, דרך אגב, ובוטלו הסיורים האלה. הוריד אותם. הוא אמר, אתה צודק. אמרתי, מדי פעם. ניקח עמדה, נעלה כמה טנקים, נדפוק 2-3 פגזים, היו יורים. ואז הם ידעו שיש ריבונות. מה אני צריך לעשות? סיור שייסע על הסוללה ויעלה וירום של מה? לעשות להם ככה? לא עשיתי את זה, אבל מה? אני צריך את זה. כי נהרג לי הקצין הזה ובאתי אליו. אבל הייתה תקופה, כמו שאני הרחבתי פה, תקופה מאוד מסובכת וקשה לכל הצבא. שמע, וההפגזות הנוראיות האלה והמרדפים, נכון שאת העין בעיקר בצדק, מקדע התעלה, כי שם היו הכי הרבה נפגעים. גם המרדפים, כמו שזה היו כמה הרוגים, אריק רגב וגדי מנלה, זה תקופת המרדפים. אז בנו, אחד הדברים, תראה, בנו, נוסף לזה שבנו אוגדה, בנו מפקדה של חטיבה נוספת שיושבת על התעלה, על הירדן. בנו את שרם, רמת הגולן, תראה מה שהצבא הזה בנה. מה? זו מדינה כולה קטנה. שום צבא בעולם לא היה מתמודד באינטנסיביות כזאת, עם דבר כזה גדול. והתמודדו חלק בהצלחה, ולא, דרך אגב, מי שקורא ספרות על צבאות זרים, וקראתי, גם הייתי בקורס בארצות הברית, תדע לך שבארצות הברית, בשנתיים הראשונות, אני לא יודע על הצבא הירוק, בחיל האוויר האמריקאי, אחרי פרל ארבור, שזה היה פתע רציני, היו בשנתיים ראשונות בחיל האוויר האמריקאי יותר נפגעים במטוסים ובאנשים מתקלות טכניות חוסר ריבוני מאשר באויב. שנתיים. בגלל הדברים של צבא, כל מערכת לוקח לה זמן להיכנס. אבל הייתה תקופה קשה, תקופה היחידה שהלכתי והייתי שנה, תכף נגיע ליום הכיפורים, גמרתי להיות מעניין מג"ד 82, הייתי שנתיים מג"ד 82, באמת, גם בגלל המלחמה, והיה תעסוקה מבצעית שצ'יץ' קרא למג"ד שהחליף אותי בלי שמות, אמר לו, תשמע, אל תעשה יותר טוב מאורי, תעשה כמו אורי בקו. בנינו מוצבים, בנינו בצרורים,
והיו 2-3 פשיטות מצריות שהצלחנו בגדוד שלי לדפוק אותה באמת, ואז ברן, שהיה מפקד גיש, קורא לי, ואומר לי, אורי, אני מבקש שתהיה מפקד קורס קצינים. עד אז, קורס קצינים היה לפני מג"ד. קלמן מגן, או הרבה אנשים היו מפקד קורס קצינים, ואחרי זה קיבלו גדוד. אמרתי לו, שיחה טובה, אמרתי, תשמע, עד היום זה היה לפני מג"ד. פה אני גמרתי להיות מג"ד 2 הוא אומר לי, אתה צודק, אני יודע את זה, ואני חושב והוא אמר לי, אבל אני רוצה שאתה תהיה הראשון שיהיה אחרי מג"ד. הוא אומר, אחריך אף אחד לא יגיד למה זה לפני מג"ד. הוא צדק, ואני הסכמתי. אני גם עשיתי חיבה במקום קצין אג"ם, או קצין אג"ם מוגדר או סמח"ט, ועומדת אותו להיות מפקד קורס קצינים, וקיבלתי את הפיקוד על קורס קצינים, אני מדבר איתך על שנת 69-70 הייתי מג"ד, סוף 70. עד 72 נסעתי לארצות הברית. וב-70 נהייתי מפקד קורס קציני שריון, ומאוד נהניתי מהתפקיד. באמת, היה הרגשה טובה, הצוערים, בית המדריכים, זה חבורה, ופה אני חוזר איתך, על תקופה שלי הייתי סגן משנה. אני אמרתי, הצבא שאני רוצה הוא יהיה אחר. ובאמת, אני חושב שבקורס קצינים אתה משפיע לכל אורך הדרך. נגיע ליום כיפור, חלק מהסיבות שפתאום הצטרפו אלינו טנקים תוך כדי המלחמה, שוטים קלים ושוטים אחרים, כי הם זכרו, אורי היה מפקד קק"ש, זוכרים אותו מהגדוד, ומזה הצטרפו אלינו במלחמה ביום כיפור. אז זה חלק מהעניין. וגם טובי הצעירים, אמרתי, כן. אחרי 6 הימים, נכון. הלכו לשריון. נכון, אז זה היה, נכון, חשופים בצריח, אנחנו לא רכבנו בזה, אבל טוב שהזכרת. אין ספק שהשריון, אחרי מלחמת 6 הימים, חטיבה 7 בעיקר, וגם המילואים, והספר חשופים בצריח, וההילה של השריון, שבאמת שם הוא עשה את המלחמה, היה הצנחנים בירושלים, שבגלל ירושלים אז אולי הם גנבו את ההילה של המלחמה העיקרית, לא אולי, בטוח. כי ירושלים זה ירושלים, זה 2000 שנה ויותר, אבל הקרב הגדול וטוב של הגלד המזרחי, מי הצבא הגדול והחזק? הוא היה הצבא המצרי, ועל פיו יישק דבר. וברגע שהצבא המצרי הובס כמו שהובס, והוגדר חטיבת הצנחנים באה לירושלים, כל הנושא של ירושלים הלך אחרת. אבל ירושלים בהחלט לקחה את ההילה, אבל השריון בהחלט, בזכות הלוחמה האדירה הזאת נגד המצרים וההגעה לתעלה, וחיל האוויר כמובן, אנחנו לא עושים פה חלוקת מדליות, בטח לא אני, אבל אתה צודק, והספרות וההיסטוריה והשירים, הייתה נהירה גם לשריון, אחרי מלחמת 6 הימים, זה נכון. זה מאוד מצוין בספר של ברקאי. נכון. על בלימה. על בלימה. הוא מציין את כן, אבל אני יודע. קבוצת קצינים. נכון. הייתה קבוצת, ואז לכן, הצוערים שלי, אתה צודק, הגענו לזה דרך קורס קצינים. הייתה קבוצה, לצערי הרב חלק כבר נהרג ביום כיפור, הייתה קבוצה, אני הייתי קרוב לשנתיים מפקד קק"ש, מ-70-72, והמחזורים שלי, כשאני ראיתי חלקם, כשבאתי, היו חלק, כבר היו בסמ"פים וזה, מדריכים, הייתה תקופה, והרגשתי גם שאני משפיע על עיצוב האנשים, על השיחה עם האנשים. עד היום יכולים לפגוש את צוערים ולהגיד, אתה זוכר שבטיפול בלילה פתאום אני רואה מפקד הקורס, מסתובב, מסתכל מעל, אתה רואה, אז היו מטפלים ביום חמישי, אתה זוכר, עד היציאה הביתה כמעט. והם זוכרים ויודעים, הייתה תקופה, בהחלט, ואחרי זה נסעתי לארצות הברית. ארצות הברית, תשמע, הייתה שנה מצוינת. שנה הכי, אני חושב שמהיום שגמרתי סגן משנה, זו השנה הכי קלה שלי בצבא. הייתי במשפחה, בארצות הברית, מטיילים. הקורס לא מסובך למי שהיה מג"ד. הבעיה היחידה זה איך ללמוד, ניצלתי את הזמן בשביל ללמוד אנגלית. אבל בקורס היה לי מעמד, וזה היה אחרי 6 הימים. אז בכלל בא סגן אלוף בשריון, לקורס של שריון להתקדם, אז הוא מלך, והייתי מדבר עם האנשים, הייתה שנה נהדרת, באמת. גם למשפחה, טיילנו בארצות הברית עם המפה, ואיפה שלא לא הגענו בחופשות, זה היה יופי של שנה, גם למשפחה. שתי נקודות מעניינות ב6 הימים לקראת הסוף, שיש להם השלכה מעניינת על יום כיפור. כמובן ששם אני לא קורא פה ושם חדשות, מוטה בא להיות נספח צה"ל, דווקא לזכותו מוטה, הוא שמר על קשר ככה, והוא גם, אז הוא בא, עשה ביקור, הוא עשה מין, הקדיש איזה יום לבקר את החניכים הישראלים.
והוא בא לפורטוקס, ויעל ואני קיבלנו אותו, הייתה עשור. זה היה ביקור של כל הנספחים הזרים, הוא נכנס והוא בא אליי לבקר. הוא הכיר אותי, הייתי מג"ד בהתשה, אחת הפשיטות שם, הוא שמע איך אני מנהל את הפשיטה בלילה, הייתה פשיטה מצרית, הוא אז החליף את צ'יץ'. צ'יץ' נכנס לאימון עם כל האוגדה בסיני, אפרופו, שכאילו נחול זרד ופלק, כל האוגדה בסיני, הפסיקה, הוציאו אותה מהקו, יפה, ועשתה אימון אוגדתי מלמעלה עד למטה, ובוטה החליף את צ'יץ' כמפקד התעלה, הוא היה מפקד רצועת עזה. אז הוא שמע אותי בלילה, הייתה בדיוק פשיטה על אחד המוצבים שלי, שמע איך אני מנהל את הרשת הפשיטה מהמוצב, דרך אגב, במוצב הפיקוד, הייתי בגזרת המיתלה, ומאז היה בינינו קשר טוב. הוא בא לבקר, למה אני מספר לך את הסיפור? הייתה שיחה. הוא בא, הוא הגיע, רק אז הוא הגיע בתור נספח, חצי שעה, אבל הוא מעודכן יותר ממני. הוא אומר לי, תשמע, הולכים לצמצם, מדבר איתך על 72. יש כוונה, הוא אומר לי, לקצר את השירות הצבאי, לקצר את הצבא, המצב כרגע נראה כמו שמנתחים אותו, מדבר איתך על 72, כן? 72, הוא אומר, נספח צה"ל, ואני לא בא בזה, את האווירה. ודיברו אז על קיצור השירות הצבאי, הגיע הזמן לקצר את השירות הצבאי, זה נטל גדול מדי. אני מזכיר לך שהיה שקט בכל הגזרות, פחות או יותר, היה פעולות בלבנון. היה סיפור של מינכן, זה היה אז. אבל מדברים על צמצום של הצבא. יותר מאוחר, יש ביקור של הקורס בארצות הברית, בוושינגטון, הבירה, הקורס שלי. ואז קפצתי להגיד למוטה שלום. עמוס ירון בדיוק הגיע להיכנס לקורס, לא שלי, קורס מקביל, אבל אחריי. ואז שנינו נפגשנו עם מוטה, דווקא הזמינו אותנו, הלכנו יחד למסעדה סינית, ודיברנו. ומוטה אמר לי, תשמע, לא יודע מה, התכנונים, שאולי אתה הולך להוציא לגב או משהו כזה, בבתעלה או סמכת, לא חשוב. וגם כן דיברנו על המצב הרגוע ועל הצמצום, אני מדבר איתך על יולי 73, יוני 73, אתה להבין. אני בא לארץ אחרי השנה שהייתה שנה, ומי שמחכה לי בשדה התעופה, גרודיש. היה אלוף פיקוד דרום כבר. אני בא עם המשפחה, גרודיש בא לחכות לי בשדה התעופה, הוא סידר את החדר החמים, שמע, אני כולי סגן אלוף, כן? אבל גרודיש בא לבקר, מראה לך, אמרת לך, אחרי 6 ימים, היינו אז במערכת יחסים מאוד מאוד קרובה. ואז הוא, גרודיש ראשון, אומר לי, רציתי לבשר לך את הבשורה, שהשבוע היה דיון שיבוצים, דדו, זה היה הרמטכ"ל, החליט להצעיר את גיל המח"טים, דור של מלחמת השחרור להצעיר את גיל המח"טים, ואתה הראשון שמונית להיות מח"ט, לצערי הרב לא בפיקוד דרום, אלא בפיקוד צפון, הוא היה אלוף דרום, וזהו. תשמע, הבשורה טובה, ובאמת קיבלתי באוגוסט, קיבלתי את החטיבה, דרגת אלוף משנה, חטיבה שלנו 679, חטיבה טנקים האחרונה שהוקמה, חטיבה צעירה, היו בתוכה 2 פלוגות, בני ישיבות, שעוד היו בעצם חיילים סדירים, אבל רוב הפלוגה זה היה חבר'ה צעירים שהשתחררו מהצבא, ובשנה וחצי, שנתיים האחרונות, היא הייתה נדמה לי, זו החטיבה האחרונה, שריון האחרונה שהוקמה. הטנקים שלה עדיין לא היו מוסבים, התותח 105 מילימטר, אמנם כבר, כי ה-20 ליטרות הוציאו מזמן, אבל המנוע והגיר ישנים, כמו שזכרתי, בתחילת היותי מג"ד 82. אני רוצה להיכנס, תראה, קיבלתי את החטיבה, קיבלתי את הדרגה, הייתי בקושי בן 34, ילד צעיר. באתי לבקר בחטיבה, אני זוכר עד היום, ואני לא בא, ואני רואה טנקים מסודרים לפי מספרי צדיק, לא לפי שיבוץ קרבי. קצין חימוש היה צוק. חטיבה, לא שחשבתי שתהיה מלחמה דרך אגב, אני אומר לך כבר. והטנקים היו מיועדים, אחרי סוכות, הגיע התור של החטיבה, להתחיל להיות הסבה לשוטים קלים. אחרי סוכות, 6 טנקים בשבוע, שוטים קלים. אז הוא אומר, אני סידרתי אותם, יש לי הוראה, והקצין חימוש הפיקודים, לסדר אותם לפי המספרי צדיק שמיועדים להיכנס ליחשם להחלפה. ואני אומר לו, אבל תשמע, ואם מחר תהיה מלחמה, לא נדע מי מחר, מי מגד, אז אני מבקש, אמרתי לו, לראות רעה של קצין חימוש, לסדר אותם בחזרה לפי השיבוץ הקרבי.
כי יש הבדל, מי כמוך יודע, מכשירי הקשר וכל הדברים, בין טנק מג"ד וטנק מ"מ. ושיהיה שילוט, ובאמת סידרו אותה לפי שירות קרבי. אני אומר לך, שיחת אקראי, אני לא חשבתי עליה, אמרתי, לא יכול להיות שיעבדו לפי טנקים לפי מספרי צדיק. החשוב לזכור זה 3 דברים. אחד, זה מתחבר למה שדיברנו קודם, על מה על 4 שנים, על 6 שנים, בתקופה שאני מ"פ והופך להיות מח"ט, מה עובר על הצבא. פיקוד צפון התעקש, אבל גם המטה הכללית, לא הייתה אוגדה סדירה ברמת הגולן. אוגדה 36 עד שנה ומשהו לפני המלחמה ישבה במחנה דוד. ליד חיפה, אוגדה שצריכה לקבל פיקוד על הגזרה. 2 חטיבות הטנקים הקרובות, המיועדות של אוגדה 36, החטיבות הראשונות שמיועדות להגיע לרמת הגולן, אחת שכבר הפכה להיות שוטים קלים, בחטיבה ישבה בקורדני, והחטיבה שלי ישבה במנסורה. ופיקוד צפון התחילו לבנות את מחנה פילון, ומחנה חדש, מחנה יפתח, לקבל את 2 מפקדת האוגדה, 2 חטיבות הטנקים ואת האגד הארטילרי של האוגדה של 36. זו האוגדה שצריכה להגיע לרמת הגולן בחירום. היא יושבת במפרץ חיפה, או בחיפה, או ביוקנעם. עד תחילת המלחמה, החטיבה שלנו, האחרונה שעברה למחנה יפתח, היא גמרה לעבור שאני כבר הייתי. 3 חודשים לפני המלחמה, החטיבה כמעט כולה, עוד לא כולה דרך, אבל הטנקים עברו, המחסנים עברו, המחנה היה חדש, חשוב לזכור את זה. בסככות לא היה עוד חשמל, אז היה בהתקנה, במחסנים כבר היה חשמל, היו עוד תעלות של מים וזה, וניקוז החטיבה, המחנה יפתח היה חדש, היה בבינוי, אבל החטיבה שלי כבר עברה ממנסורה, הייתה שם בערב יום כיפור. אז דבר אחד, א', האוגדה שהיא עברה במחנות עברו. דבר נוסף שאני רוצה להדגיש, אז כל הטנקים לא מזוודים, הזיווד מסודר יפה, בגריז במחסנים, מסודר, התחמושת בעין זיתים מצד שני של צפת. אז היה אסור, שינו את זה אחרי המלחמה, אסור, זה קרוב לראש פינה, קרוב ליישוב, אתה לא מחזיק תחמושת. כלומר, החטיבות אמנם עברו, הם בלי זיווד, בלי תחמושת, זיווד במחסנים, במחנה שלנו, מחנה פילון יחסית כבר גמור, יש לו חשמל וסככות והכל, שלי עדיין בשלבי גמר בינוי, ככה אני נכנס למלחמת יום הכיפורים. אני מסייר בקו קצת, א', אני מכיר, כי הייתי קצין אג"ם, שישבנו בקו, אני מכיר, אבל הקו השתנה, יש יותר ביצועים. אני מסייר בקו, לומד אותו, אני פעם ראשונה, דרך אגב, בקריירה הצבאית שלי שאני מפקד על מילואים. אני לא ידעתי מה זה מילואים, לא הייתי ביחידות מילואים, אז אני לומד. מרכז גיוס בטירה, לומד מה זה, מסתכל, ומתרענן בקו. אני לומד את הקו, תכף אני אגיע לזה עוד פעם. ואז, פה עוד פעם מתחבר, עשו בצאלים 2 תרגילים אוגדתיים, אחד אחרי השני. כל פעם חטיבה אחת תרגלה, ואחרי זה מתורגלת הפכה להיות 2 אוגדות, האוגדה של אריק שרון והאוגדה של ברן. 2 האוגדות ביקשו אותי, אמרו לי, ביקשו אורי, אתה חזרת בארצות הברית, תהיה את הבקר של אחת החטיבות, וירדתי לצאלים. אני מדבר איתך על אוגוסט 73, ירדתי לצאלים לשבועיים ומשהו, כי בקר זה היה טוב בשבילי. אחרי שנה בארצות הברית, לחזור חזרה לאווירה, לשיחות, לצאלים. אני מדבר איתך על אוגוסט 73, כל מתאמנים, תרגילים אוגדתיים, אוגדה של ברן, אוגדה של אריק, מתרגילים, מדברים, מתווכחים. אף אחד לא מדבר על מלחמה, על שום דבר. ואני, חטיבת מילואים שלי, חסר לי מג"ד אחד, אין לי מג"ד סדיר. היה ויכוח, אני לא אגיד שמות כי הם חיים, היה ויכוח בין ברן לבין רפול רפאל איתן, מפקד אוגדה 36, היה ביניהם ויכוח על מינוי של מג"ד, אז כרגע לא מינו, אמרו אחרי סוכות ימנו מג"ד. סיפור מעניין, הסמח"ט שלי, לוי מן, זיכרונו לברכה, סמח"ט מעולה. עכשיו הוא היה הכי מבוגר בחטיבה, אז שהוא היה בן 48. הוא היה בן 48, חטיבה הייתה צעירה מאוד, כי היא הייתה חטיבה האחרונה שהוקמה. אני מח"ט מאוד צעיר, ולוי, שהוא בחור הגון, בא לרפול, מפקד האוגדה, זה לוי סיפר לי אחרי זה כמובן, ואני הכרתי את לוי קצת, כי הוא היה מג"ד, ותיק, ולוי יש לו, היה מ"פ בחרמש בששת הימים, היה מג"ד וכו' וכו'.
עשיתי להם הסבה לטנקים פעם, זאת חטיבת חרמש. בקיצור, לוי בא לרפול, שהיה מפקד האוגדה, אמר לו, תשמע, אני שמח מאוד, שמעתי שאורי מונה עכשיו למח"ט, זה טוב, זה מח"ט צעיר. הוא אומר, תשמע, אני כבר מבוגר, מה אני, אורי צעיר וזהו, צריך דור חדש, יהיה סמח"ט. רפול אמר לו, א', בוא נחשוב על המינוי שלך, אתה קצין טוב, אבל יש עוד תפקידים. הוא לא אומר לו, מספיק, די. היה מרכז משק בית השיטה קצת לפני זה. רפול אומר לו, אתה יודע, אחרי החגים, אתה צודק, לשמחתי הרבה, הוא נשאר בסמח"ט. כי התחילה המלחמה פשוט. הוא אמר לו, אחרי החגים זה בכלל מושג יפה. אני אחרי החגים תכננתי, חטיבה גמרה לעבור, אני אקח את המילואים לדו-יומי, אני אכיר אותם, יראה להם את הימ"ח החדש וכל זה. בקיצור, לוי נשאר סמח"ט, כי המלחמה לא התחילה אחרי החגים. לשמחתי הרבה, אנחנו נרחיב בהמשך, היה סמח"ט בין המעולים ביותר שאני מכיר, ונכנסתי איתו למלחמה. צריך לזכור עוד דבר. מי שהיה אחראי על גיוס המילואים זה המח"ט, לא האוגדה. ברגע שתכף נגיע לכל ההתראות והכל, השיטה הייתה, היה לי מרכז גיוס, ישב בטירה, הוראה שלי, מתחילים לגייס, חטיבה אחראית על הגיוס. נכון שאני כבר לא משפיע על זה הרבה, כי אני יושב כבר בחנה יפתח, מרכז גיוס בטירה, בצדק, אבל החטיבה אחראית על גיוס האנשים שלה, עם שיטה שלא ניכנס אליה עכשיו, והיא זה. אני לא רוצה להרחיב, אבל זה נתתי מספר צהל שלפני מלחמת יום הכיפורים. אז הפיקוד יושב בנצרת, חפ"ק בהר כנען, לפעמים מאויש, לפעמים לא, כמה אנשי מילואים יושבים שם, אפשר היום בפיקוד, אז היה שם חפ"ק, ואין אוגדה סדירה ברמת הגולן. הרעיון הוא שאם יש התקפת פתע, הראשון מפקד עליה חטמ"ר, מח"ט 188, הפיקוד, עד שרפול, הפיקוד מפקד, עד שרפול מתגייס, מפקד אוגדה 36, אחרי שהוא מתגייס, האוגדת המילואים, היא מקבלת פיקוד על רמת הגולן, ותורגל פה ושם, היו גם תרגילים, אבל זה היה התכנון, תכנונים המבצעים, תכנונים שונים, אם תרצה להיכנס אליהם, אבל לא זה החשוב. חשוב זה תחושה, אני מדבר כבר, אני באוגוסט קיבלתי את החטיבה, אני יורד לצאלים, אחרי שאני גומר, מתחיל לעלות, ופה אני רוצה קצת כן להרחיב. פה מתחיל כבר הסורים בקו. מסתובב בקו, אז לא היה שטח הפרדה, כמו היום, זאת אומרת, חופשית כולם יכולים להגיע עד הקו. הסורים וגם אנחנו, ואתה רואה, הסורים מנקים את העמדות, עושים את הכל, צבא נכנס, ואתה רואה את בעל האוגדה, האג"ם, ואתה רואה את המפות בשיטות הישנות, מתמלאות באדומים ושחורים, לאט, לאט, הכל מתמלא. זאת אומרת, הצבא הסורי נכנס להיערכות מסודרת, אני מדבר איתך, אני יודע, ספטמבר, אוגוסט, ספטמבר, אני מסתובב בקר, בן שוהם מח"ט 188, בני קצין שהיה מ"פ קצין האג"ם שלו, עודד ארז, שהיה סמג"ד שלי באג"ד 53, קיבל חודשיים-שלושה לפני המלחמה את הגדוד, גם בן שוהם קיבל לא הרבה זמן את החטיבה. אנחנו לא עוסקים, אני אזכיר את זה אחרי זה, בפתיחת המלחמה. אבל מסתובבים בקו, ומתחילה הרגשה, מועקה כזאת של יש פה משהו. אני אומר מה ראיתי אז, לא מה נודע לי אחרי המלחמה. אני בכלל לעסוק ברעיון הזה יותר עד מה אני הרגשתי אז. לספר, אחרי שהייתי אלוף פיקוד, קראתי דוח אגרנט, זה לא רלוונטי. אני, מח"ט צעיר, 34, מקבל חטיבה, מסתובב בקו, רואה את הצבא הסורי, ורפול קורא לי, מפקד האוגדה, אומר, אורי, יש תכנון ישן, לגייס את האוגדה, את הפלוגה, את החטיבה של פילון, חטיבה 179 של רן שריג, היא חטיבה שהיה לה שוטים קלים, היא חטיבה, דרך אגב, שהיא הייתה חטיבת גיוס מהיר, עוד כבר היו לה שוטים קלים, היא הייתה חטיבה 37 לפני זה, במלחמת 6 הימים, היא עשתה הסבה לשוטים, חטיבה טובה, והיא היה לה רשת גיוס מיוחדת, היא הייתה צריכה להיות מוכנה למלחמה ב-18 שעות, אני ב-24. רוב המילואים של צה"ל, עד היום אני חושב, אבל לא מכיר היום, הם צריכים להיות מוכנים ב-24 שעות מרגע מתן פקודה לגיוס. החטיבה הזאת של פילון, זה נקראת חטיבה גיוס מהיר, היו בכל פיקוד חטיבה, גם פיקוד דרום, היו חטיבה אחת או שתיים כאלה, נתנו להם יותר מוניות, יותר אוטובוסים,
והם היו צריכים להיות מוכנים ב-18 שעות לצאת למלחמה, בימ"ח, 18 שעות. ורפול אומר לי, אורי, תתרגל בוא תתרגל אתה את החטיבה, גם זה שמחתי. רציתי לדעת, ביניתי צוותים שלי, בגיוס, במרכז גיוס, בחיבוש, בזיווד, בכל הכל, לראות איך החטיבה מתרגלת. אני על זה, 3-4 שנים, הגיוס היה 120% התייצבות. אבל, מה שלמדתי מהר מאוד, אבל לא זה הנושא העיקרי, אבל חשוב, פתאום שמתחיל להגיע, וזה סדיר, יודעים שזה תרגיל, והחלט שגדוד שלהם יזוודו ויחמשו. גדוד אחד. מסתבר שלהביא את התחמושת, מעין זיתים, עם המלגיזות, עם אנשי המילואים, ועם הכל ולזווד, ב-18 שעות לא הספיקו לגמור את זה. זה מעניין. אבל לא זאת הנקודה. הנקודה היא, וזה מתחבר לעתיד. אני שומע שיחה בין חכה, אלוף פיקוד צפון, לבין אלי זעיר, הראש אמ"ן. אני במקרה הייתי בחדר, דיווחתי לרפול וחכה ישבו, דיווחתי להם איך התרגול מתפתח של החטיבת מילואים, מה הולך. ואני שומע את השיחה, עכשיו תשמע, אני אלוף משנה, שני אלופים כאלה ותיקים, גיבורים, מדברים, זה לא יפה שאני אקשיב, אבל נשארתי בשקט בפינה, והקשבתי לשיחה. ואני שומע את חופי, חכה, והכינוי שלו אומר לו, תשמע, אני מוטרד, הקמן שלי, אני מדבר איתך עכשיו, ערב ראש השנה. יש שם ויכוח, זה הערב רוחב, זה היה בסביבות ראש השנה, ואני שומע, חכה אומר לו, תשמע, אני מוטרד. גם הקמן שלי וגם אבי יערי הסתובב בשטח, הוא היה ראש ענף סוריה. תשמע, הצבא הסורי כולו על הקו. כל הצבא הסורי באמת כבר היה על הקו. ואני מוטרד, תשמע, למה הוא אומר לו? הוא אומר לו, זו שיחה מעניינת, הוא אומר לו, אני מציע לא לשחרר את החטיבה שעכשיו גויסה בתרגיל, ובוא נשאיר אותה. נשאיר אותה ונשאיר כמו שזה, ונראה מה יתפתח. אני כאלוף הייתי מדבר על דבר כזה עם הרמטכ"ל, אבל לא עם ראש אמ"ן. אבל אני לא יודע, השיחה הייתה עם אלי זעירה. היה לו מעמד רציני מאוד בצבא, לאלי זעירה. אבל אלי זעירה, אני לא שומע אותו מספיק טוב, אני מבין, שהוא אומר לו בעצם, תשמע, יש כמה שעושים פאניקה. וזה תרגול של הצבא הסורי, בקיצור, אתה מכיר, זה החטא הקדמון של ההתראה, אבל מעניין מה אני חושב. ואני אגיד לך למה אני מרחיב פה. כי אני הקשבתי לשיחה, ואני אומר, חכה צודק, אם אני הייתי אלוף פיקוד, הייתי בדיוק מדבר כמוהו, אני אחראי על הגזרה. אבל אני אומר, חשבתי לתומים, אולי חכה קצת גם מגזים, עם תיאור המצב החמור. למה אני אומר לך את זה? ולמה אני מרחיב את הנושא? אני עד היום, יש מאמר של שפינוזה, יוצא מן הכלל, שמדבר על מה זאת האמת. ושפינוזה אומר שיש 3 סוגי אמיתות. אמת אחד זו עובדתית. מה באמת היה? והאמת השנייה, עכשיו אומר את זה בן אדם חכם במאה ה-17, זה מה אומרים שהיה. אתה מבין היום. היום מה אומרים שהיה זה בכלל, זה עולם אחר בכלל. אבל אומר את זה שפינוזה הגאון במאה ה-17, זה מה אומרים שהאמת. מה אומרים? והאמת השלישית אומר שפינוזה זה מה הבן אדם מרגיש שהאמת. ושפינוזה מגיע למסקנה שהאמת האמיתית היא השלישית. עכשיו, למה אני אומר לך את זה? אני עד היום, אני חושב על זה המון, את המשפט הזה, מה שאני אומר לך, אני אומר גם לפה, נדמה לי ששמעת אותו שם. את שפינוזה, למה? אני חשבתי ככה על זה, אבל לא רק אני. ביום שישי, מצנע סיפר לי, הוא היה מפקד קק"ש אחד אחריי, הוא ירד, אחד אחריי, הוא יורד לדן שומרון כבר, מפרקים את קק"ש. זה התחיל תחילת אוקטובר. מפרקים את קק"ש, מפרקים את בה"ד 1, שני, שלישי לאוקטובר, מצנע בא אל דן שומרון אומר לו, ואני לא בא, רק קצינים טובים. הוא אומר לו, וואלה, מה המטה הכללי? הוא יושב בסיני. מה המטה הכללי בפאניקה? אומר לי, תוך שבוע ימים אתה חוזר חזרה, והקורס מתחיל כסדרו. ממשיך כסדרו. דוגמה נוספת, צאלים, מתקן אימוני מילואים, 2 גדודי מילואים גמרו את האימון ביום שישי. 5 לאוקטובר. שוחררו הביתה. הסיפור, הבעיה עם ההצעה שלי, דרך אגב, של חכה, שאמר לשיר, עם ישראל לחמן, לא ישיר חטיבת מילואים שבא לתרגיל ראש השנה, ישיר אותה שם, אז שחררו אותם. הדבר היחידי זה את הגדוד טנקים, השאירו מזווד ומחומש, וזה גדוד שאחרי זה צוותים של חטיבה 7, אלה שעלו אחרונים, לקחו את הגדוד הזה, שעלו לקו. כלומר,
אז זה שתי דוגמאות של מה אנשים הרגישו בכלל. אני רואה, למה הרגשתי שלא הולכת להיות מלחמה? אני ראיתי, אני רואה את כל הצבא הסורי בקר. הדוגמה עוד אחת, מצוינת. ואני חושב שזה מלמעלה עד למטה. כל הדוגמאות היו בשטח, לא הייתה הרגשה להבדיל מששת הימים. ששת הימים, תשמע, אנחנו ידענו כבר משבוע וחצי קודם שאנחנו הולכים למלחמה. זה נפשית, פסיכולוגית מאוד חשוב. תשמע, מטה כללי היה, אני חושב, או שני או שלישי לאוקטובר, היה קבוצת דיון קצרה אצל שר הביטחון, זה בדוק, היה שם הרמטכ"ל, סגן הרמטכ"ל, ראש אמ"ן, שר הביטחון כמובן. תשמע, רואים שהרוסים מפנים את המשפחות במצרים. יש למודיעין זדבות, מספרי זדבות של המטוסים שמפנים את המשפחות. ויש דיון, תחילת אוקטובר, שני או שלישי, אוקטובר, מטה כללי, קבוצה מצומצמת, ואז חכה מתחיל ככה וזה, אבל עדיין נשארה התפיסה שזה כנראה תרגיל, אבל לא, אין הסבר טוב למה מפנים אותה. למה אני אומר לך את זה? כי אחרי שנגמר הדיון בקבוצה הקטנה, היה דיון מטכ"ל רגיל, כמו שיש כל שבוע. והנושא בדיון מטכ"ל הזה היה משמעת בצה"ל. עכשיו, היו סימנים, היו הכל, לדעתי, בסבר שלי, אף אחד לא רצו עליו. לא הרגישו שהולכת להיות מלחמה, נקודה. היו סימנים, היה הכל, לכן זה מתאים לי הנושא של מה הבן אדם מרגיש. לי נפל האסימון, אני אגיד לך בדיוק. כשרפול מצלצל אליי, ב6 לאוקטובר, בשעה 9:20, או 9:45, וערב קודם כבר לא הייתי בבית, היינו אצלו, גם אני וגם ינוש, ישבנו אצלו בפילון, וישבנו ודיברנו. ינוש, אפרופו דוגמה מצוינת, ינוש אומר לי, גם קצין טוב, ונשמע, עד סוף סוכות אנחנו נבלה בכוננות המחורבנת הזאת. זה מה שהרגשנו. אני מדבר אותך על 4-5 לאוקטובר. נפל האסימון, שרפול צלצל אליי ב10 בבוקר, ב6 לאוקטובר, אורי, התחיל לגייס את החטיבה, יש מקור מוסמך שאומר שב6 בערב נפתחת מלחמה. אמרתי, אוקיי, אם מגייסים את החטיבה ביום כיפור, זה סימן. זה סימן שככה התחלתי להתייחס לזה. זה עוד שתי דוגמאות טובות, כי הן חשובות, בגזרה שלנו. אני חושב שהוא נוגע בזה בספר, ואם הוא לא נוגע על בלימה. אבל אני יודע, אמרו לי את זה, ואני ראיתי אחרי זה. 188 חשבו בהתחלה שזה יום קרב. הם לא עלו על הכבישים בשעות הראשונות, כי ביום קרב לא עולים על הכבישים. כי הורסים את הכבישים והצנטוריונים, לא עולים על הכבישים. זה יום קרב. יום טוב תמיר אמר לי, ואני בטוח, הוא היה מגד, בתעלה. אבל אנחנו לא עוסקים בתעלה היום. הוא אמר לי, תשמע, חשבנו שמתחילה התשה עוד פעם. כלומר, אתה מבין? ודיברנו על זה מספיק עכשיו. בשבת, יום כיפור, היית בבית או בצבא? לא, אני כבר יום קודם לא הייתי בבית. יש סיפור, ויעל לא תשמע אותי. כשבאנו, נסענו, חזרנו מארצות הברית, אני לא ידעתי עוד לאן משבצים אותי. יעל לא ידענו איפה לרשום את הילדים. כי הייתה לי דירה בחולון, אני לא ידעתי. ואז אמרתי לי, תשמעי, אני נחמד. קיבלנו, אני מקבל חטיבת מילואים, אמרתי לה, מבחינה הזאת, זה דרגה וזה יפה, אבל זה חטיבת מילואים, זה דבר שיהיה לנו זמן להתארגן. אני לא צריך לאמן אותה, לא צריך זה חטיבת מילואים, יהיה לנו זמן להתארגן, נדע, ניסע איתך יחד, נרשום את הילדים וכו' וכו'. והם פתאום, יום לפני זה, יום כיפור, אני אומרת, תשמעי, יש מצב כוננות, ואני נשאר הלילה בצפון, בערב יום כיפור. אז היא אומרת לי, מה, אתה אמרת לי חטיבת מילואים, זה בכלל דבר שקט כבר. חטיבת מילואים לא בכוננות בכלל. אמרת לה, נכון, יש ידיעות לא טובות, זה מה שידעתי, וזהו. ויום שישי בערב כבר, 5 לאוקטובר, הסדירים לא יצאו כבר הביתה, הצוות של הימ"ח, וכל המטעיה, ואנחנו ישבנו אצל רפול, והסתכלנו על המפות עם כל האדומים והשחורים, והתלבטנו אם הולכת להיות מלחמה או לא. אני אומר לך ישר, התלבטנו, ואז ינוש אמר למעלה, נבלה. אז הייתי בחטיבה, לא הרבה, זה בעיה, תכף אני אגיע לזה. ואז רפול אמר לי להתחיל לגייס, פקודה לטירה, אני מתחיל לגייס כמו שצריך. בשבת בבוקר. שבת, ב10 בבוקר, התחיל בשבת, 6 לאוקטובר, 10 בבוקר בערך, יש 9:20, רבע ל10. יום כיפור. יום כיפור, המרכז גיוס כולו היה, לא יצא הביתה דרך אגב, כולו היה. רבותיי, להתחיל לגייס לחטיבה בשיטות הרגילות. אני מזכיר לך שההחלטה הראשונה הייתה לגייס 2 או 4 אוגדות.
ואז בצהריים נפתחה האש, ואז הכל נפרץ והתחילו לגייס את כל הצבא. זה עשה ברדק, אבל לא הייתה ברירה. דרך אגב, דבר מאוד מעניין, תראה מה זה אמון. הרי הידיעה הייתה שבשש בערב הולכת להיפתח מלחמה. כאשר פתאום נפתחה אש בצהריים, ונפלו שני מטחים על יד הגדר שנפתח, בין יפתח לבין פילון. והפסיקו. תשמע, אני לא אגיד לך שהייתי בפאניקה, מה אני עושה? תשמע, אין לי נהגים. אני צריך להוציא את הטנקים החוצה. יש לי כמה נהגים חבר'ה מהימ"ח. חטיבה שלמה. עכשיו, איך יזוודו אותם? הם יהיו שם בחוץ. איך יגיעו אליהם בזיוונים? המחסנים פה. אמרתי, רגע, בואו נמתין, כולם עשו את זה. וזה לא היה יותר. הפגיזו, אני לא יודע מה קרה שם. לא הפגיזו יותר. וזה נשאר ככה, והגיוס התחיל כמו שהוא התחיל. בואו נקצר, להגיע לשמה. אם אתה רוצה לקחת ברדק, תכפיל אותו ב10, בלי שאף אחד אשם. זה מה שהיה. אין לי חשמל בחלק מהסככות. עכשיו, מתחילים להגיע אנשים לאט לאט. כרגיל, מפקדים מגיעים ראשונים. אני רוצה להזכיר לך, זה 73. אצלי חטיבה צעירה, לרובם אין טלפונים בכלל בבית, וחבר'ה צעירים בכלל אין להם טלפונים, רובם גם לא בבית. בני ישיבות הם בישיבות, הצעירים, הם באוניברסיטה, הקצינים בדרך כלל, או באוניברסיטה בזה, נשארו לו לנסוע הביתה ביום כיפור. ולרכב, למי היה רכב ב-73? לא היה כמעט רכב לאנשים, אתה זוכר? לאף אחד לא. מתחיל הגיוס, מפקדים מתחילים להגיע ראשונים, מתחילים להוציא זיווד. אני שם מיד ג'יפ, בהתחלה איש סדיר, אחרי זה איש מילואים, להזין לרשת של 188. למה 188? אני לא צריך, אני שומע את הקולות שלהם. אני מכיר את בן שוהם, אני מכיר את בני קצין, אני מכיר את טודר, אני מכיר את הסמג"ד שנפצע שם, אני נחמד, אני מכיר ניסים יוסט, כולם, הם עברו אצלי. או בקקש, או במג"ד 82, או בג'בל ברוריה. לפי הקול שלהם, אני יודע מה קורה. וג'יפ מאזין להם. קשר על הרשת שלהם, וזה מצוין. אני יודע יותר טוב מכולם מה קורה. לא מותר לרשת 188, התחיל להאזין להם. שומע מה קורה. ואני במקביל עושה כל פעם סיבוב בסככה. ורואה איך לאט לאט מגיעים מפקדים, מגיעים אנשים, מתחיל להחשיך. מה, זה התחיל האנשים, מתחילים להחשיך, חלק אין אור. אז בחושך אנחנו סידרנו תאורות כמה שאפשר וכמה שזה, מגיעים אוטובוסים, מתחילות להגיע מסעיות עם תחמושת, איפה שהתחילו יותר זריזים, מתחילים להביא מסעיות מעין זיתים, מצד שני, אתה יודע איפה אין זיתים, מצד שני של צפת, להגיע תחמושת. עכשיו, היות ואין חשמל בסככות, מדליקים את כל המתני עזר, מדליקים מנועים, מדליקים זה, צריך גם לתדלק. עכשיו תראה לך תמונה, אנשים מגיעים באוטובוסים, אנשים מגיעים לזה, מחפשים את הגדודים שלהם, חצי חושך, את היחידות, ואני שומע את הרשת של 188, ואני מבין שעד חשיכה, שאם חשיכה מתחילה פריצה. הסורים מתחילים לעבור. כשהתחיל להחשיך, הסורים מתחילים לכבוש לפי הדיווחים, אני מבין מה קורה. עכשיו אני לא כל הזמן מאזין, אני אצלי בסככות, רוצה לראות מה קורה, הולך לזה, שואל מה קורה ברשת. כל פעם מדווחים לי, אתה מבין, כל זה, ומתחילים להגיע מילואים לא יודעים שיש. הם שומעים שהתחילה מלחמה, הם חלקם בטוחים שעד שהם הצטיידו כבר סדיר, יגמור את המלחמה. והייתה תחושה אצל חלק מהמילואים. עכשיו, אז זו תמונה, חסר לי מג"ד, אני לא יודע אם אני ארחיב פה, אבל אני בא לאמנון רימון, כי זה משמעות אנושית, אנחנו עוסקים בבני אדם. אמנון רימון היה פחות או יותר מחזור אחד אחריי, סמג"ד ותיק, ואמרתי לו, אמנון, יכול להיות שאני מנה אותך מג"ד, כי חסר לי מג"ד, רפול אומר שהוא מטפל בזה, אני עוד לא יודע. וחסר לי מג"ד. הוא אמר לי, למה לא? הוא מתחיל לזווד, מזוודים. עכשיו, שתי החלטות שקיבלתי לפני המלחמה, שהן היו הרות גורל. הראשונה היא פנימית, היא כל כך פשוטה, זה לפרק את השיבוץ הקרבי. אני ואתה יודעים טוב מאוד מה החשיבות של השיבוץ הקרבי, אם תרצה אני ארחיב על זה, אבל השיבוץ הקרבי, אנשים מכירים אחד את השני. עכשיו אתה שאלת קודם, שהלכתי להביא מים, מה מניע אנשים בכלל? תראי לי, מה מניע בן אדם נורמלי שרוצה לחיות? מה מניע אותו להסתער, אם הוא צנחן גולני או מטנק, לעמוד ולתקן את האש של החבר שלו, או שהתותחן שלו נמרח בצריח, הוא עולה על הטנק וממשיך. מה מניע?
מה מניע? למה אני מגיע לשיבוץ הקרבי? אפשר להרחיב על זה, אני לא מזלזל בחינוך. זה חינוך זה שאני ואתה יושבים עכשיו משוחחים, זה שאתה התגייסת לצבא ולחמת והכל, וחינכו אותי ואותך לתת ולתרום, זה הכל נכון. ולקורס סינים. זה חשוב, אחרת לא הייתה, אבל ברגע שהחיים שלך בסכנה, כולם יכולים... יש לי הוויכוח על זה עם דנון, ואני בטוח שאני צודק. זה לא אהבת מולדת, אני אוהב את המולדת, לכן אני משרת בצבא, לכן אני הייתי בקבע. ברגע הזה, 3 דברים שקובעים, אתה יכול לדרג אותם איך שאתה רוצה. 1, זה אמון במפקד, 2, זה כבוד עצמי, ו3, תקרא לזה גאוות יחידה, חברות, עוררות ומחויבות. זה 3 דברים. אתה יכול אחד לדרג את זה איך שאתה רוצה. עכשיו, כשאתה מפרק את השיבוץ הקרבי, אתה פוגע בזה. הוא נכנס, הוא לא יודע מי זה המ"מ שלו, הוא לא יודע מי זה המ"פ שלו. דע לך שרוב המקרים בספרים עבי כרס שנכתבו על הלם קרב, זה או חיילים מסופחים, שלא הכירו את הסביבה, או חיילים שהפיקוד שלהם פחות טוב. אין הרגשה של יחידה, אין גאוות יחידה, אין אמון במפקד, ואז פה אתה רואה יותר ויותר בעיות של הלם קרב. כשאתה בא ואומר שאין שיבוץ, חבר'ה, לפרק את השיבוץ בתוך הגדודים, לא בין הגדודים. עכשיו, למה עשיתי את זה? תשמע, אני שומע את הרשת של 188, כבר לילה. עכשיו אנשים, אני בטנק אחד רואה טנק ישר, טנק אחד פתחת, כמו שהגיעו. אתה מבין, הרי הם לא מגיעים לפי צוותים, מגיעים לפי מקומות מגורים. ואז אמרתי, רבותיי, והמג"דים שלהם חרקו שיניים, ולא מצא חן ביניהם, אבל אמרתי, אין לנו זמן. תותחן, טען, מפקד, חבר'ה, תבנו צוותים, אם אפשר בתוך הפלוגות, אבל בתוך הגדוד. תבנו צוותים לפי ההגעה. קיבלו את זה עד היום, יש ויכוח, אתה יודע, לפעמים שאנחנו יושבים, ואחרי זה, כמה זמן הרווחנו כתוצאה מזה. דבר שני, וזה היה יותר מסובך, זה ויכוח עם רפול. מפקד האוגדה שלי, אתה מכיר את זה, כי שמעת את זה בשיחה, ואני חוזר, כי זה מאוד חשוב. רפול אומר לי בשלב מסוים, אני חושב ש-11 בלילה, ככה 10-11 בלילה, הוא כבר מפקד על הגזרה, רפול. אני לא נכנסתי לזה, אבל ברור לך, אם תשאל אני אענה, אבל פה הפיקוד התחלף, אני רוצה לחזור לנושא שלנו. ביום אחד היה בן שוהם, היה פיקוד, אחרי זה רפול. ביום כזה, הפיקוד על הגזרה התחלף 3 פעמים, אבל זה לא הייתה ברירה. לא זאת הנקודה. רפול מפקד האוגדה, הוא אומר לי, אורי, כל מי שמוכן תשלח אותו. ואז, אני תזכור, אני כולי בן 34, בחד צעיר, רפול היה אגדה אז. בחד 35, מפקד הפשיטה לביירות, היה קחצר, לא, היה לו מעמד. ואני אומר לרפול, זה לא טוב. אמר לו, רפול, זה לא טוב, אנשים לא, לילה. הם לא מכירים, אני מזכיר לך, אלה בצעירי הלילה, אין כלום אז. אנשים גם לא מכירים את הגזרה, רובם גדלו בחטיבה 7, כי 188 הייתה עוד חטיבה צעירה, לא היה לה הרבה מילואים. רובם גדלו בחטיבה 7, את האימונים עשו בחטיבה 7, או בדרום, או בסיני, או בזה, הם לא מכירים את הרמה בכלל, לאן הם ייסעו בלילה? עכשיו, רפול, אתה אין לך, אני שומע את הרשתות. לאן הם יגיעו שם? אם יש ברוך, אמרת לו, אני מוכן, אבל מי יקבל אותם שם? אז הוא אומר לי, מה אתה מצא? אמרנו, אני יעלה הכי מוקדם שאפשר, עם כוח טנקים ראשוני. תן לי גבולות גזרה, ואנשים יגיעו אליי. מן, לשמחתי, היה הסגן שלו, הוא שמע את הוויכוח, הוא קישר בינינו בטלפון. מן היה בפילון, ורפול היה שם בוויכוח. ומן תמך בי. הוא אמר, תשמע, יש היגיון במה שאורי אומר, הוא צודק. וקיבלו, וזה לדעתי, קבע את התוצאות אחרי זה, כי היה מח"ט בנפח. מה שלא קרה, אבל זה אתה לא צריך לשדר. לדעתי, את השגיאה של רן. רן שלחו את כולם ב-79. הם היום באים ואומרים, למה לא מדברים עליהם? כי מה היה? כל קרב שהוא ביומיים 3 ראשונים, היה גדוד שלהם פה, חלק סאסי וחלק שהם יוצא, שדות ים, ידידינו. הוא היה שם, הוא בא אליי אחרי זה. וגמן הגיע אליי עם סאסי מהם. הם הגיעו אפילו קצת לפנינו. הנושא הזה שרפול הסכים לו, זה קבע לדעתי, השפיע מאוד על תוצאת הקרב בנפח. למה? עכשיו אני ממשיך, אם אין לך שאלות פה. עוד שאלה אחת. קדימה. מי ארגן לך את המופחת? שלך? אני אענה לך. פיקוד? אני אענה לך. קצין אג"ם. זו שאלה טובה וטוב ששאלת אותה עכשיו. אני הבנתי שאני חייב להתארגן פה בצורה קצת שונה. בכלל הלחץ, אני צריך את האנשים על ידי. א', הטנק שלי אמרתי שיצא עם הטנקים שלא יהיה על ידי בהתחלה, אני לא, טנק מח"ט לא יורה, אני צריך טנקים.
ואז ישבתי על הזחלם, קצין אג"ם היה איתי, קצין הקשר היה איתי, והקמן היה איתי. קצין הארטילריה היה לו זחלם לחוד, היה עוד אחרי זה גם זחלם מודיעין, אבל הקמן היה איתי בהתחלה. אנחנו מדברים בזחלם, מה קורה? אתה מבין, בגלל מה שנוצר פה. עכשיו השארתי מאחורנית את הסמח"ט, השארתי אותו קצין הקשר, עוזר קצין קשר, השארתי אותו קצין מבצעים שני שהיה לי, שיעזור לו, קצין שלישות, קצין חימוש, וכל הצוות חזק מאוד, היו איתו, כי הבנתי שהוא חייב, אני הולך קדימה, תכף אני אגיע לזה, הוא נשאר בים האחרון מאחוריי עוד. וזה הכל ארגן קצין, גם ככה צ'יק צ'ק בנינו את זה, אני זוכר עוד בדרך עם הזחלם, כשאני כבר יוצא החוצה, הקשר שלי שנהרג בהבקעה, עוד זורק לנו חבילה של חסיני אש, ותוך כדי נסיעה התלבשנו בזחלם. בחת והזה, התלבשנו בזחלם. אז זה לגבי המפקדה. היה לך רק קשר אלחוטי או צאן? רק אלחוטי. לא, שום צאן, שום דבר, רק קשר אלחוטי. אחרי זה שהתרגלנו, אבל בתקופה הקריטית עבד רק קשר אלחוטי. צאן אחרי זה שהעסק התחיל להתיישב, הפסקת אש, אבל זה לא רק קשר אלחוטי. קשר אלחוטי, או דיבור בעל פה שנפגשים. זו שיחה טובה. הרוב, בעיקר השליטה היא קשר אלחוטי. השאלה שלך היא טובה פעם אחת. החלטתי שאני אוסף את החטיבה ומעדכן אותה. עשיתי את זה, הבנתי שזה שגיאה חבל על הזמן. עד שהם באים, ועד שהם חוזרים, ועד שפה. יאללה, תאכלי בינתיים, אנחנו נסתדר. אתה רעב משהו? קודם כל גומר. רעיון על בטן ריקה. טוב. אז, נשמע לשאלה שלך, התחלנו לעלות למעלה, אספתי את החטיבה פעם אחת בימ"ח, ראיתי שזה שגיאה, עד היום הסתבר לי, שרול אמר לי שהוא איך קראו למ"פ שלנו שנהרג, ישבו ואכלו קציצות ולא היו בשיחה הזאת. שרול ונומינן, בחור נורא נחמד שנהרג, היה מ"פ. וישבו יחד ואכלו קציצות. אשתו ראיתי באזכרה, אבל נכון, אני הכנתי לה את הקציצות. והבנתי שזה חבל על הזמן. אני צריך לעלות אביבוס. מעניין, אז כוח אחד שלחתי, מ"פ, הוא היה סמ"פ, זה ניצן יוצר, קוראים לו, הדרך של חושניה הייתה פתוחה. ואז אמרו לי, אורי, לשם צריך לשלוח כוח טנקים, ושלחתי אותו לפניי, עם 2 ג'יפי סיור. ואני זוכר עד היום, היה לי שיחה עם ניצן יוצר, אני באתי אליו, הוא היה הכי מוכן, אני אותך על 12 בלילה. זה עוד 6 לאוקטובר, בין 6 ל-7, 12 בלילה. ניצן יוצר, אני בא, הוא היה הכי מוכן עם 4 טנקים, ולא ניצן, יאללה, אתה צריך, 2 ג'יפים יקחו אותך, למקום הזה תתפוס שם העמדות, כי הגזרה היא פתוחה. זה מה שקיבלתי מהעובדה. אז הוא אומר לי, תשמע, עוד לא הגיע לו חלק מהיחים, תחמושת לא מסודרת, חסר לי עוד תחמושת. אני זוכר את המשפט, אמרתי לו, זה נכון, אבל הסורים לא יודעים מזה, אמרתי לו. אמרתי לו, אני מקווה שבלילה נשלים לך תחמושת, דבר שלא הצלחנו כמובן לעשות, אבל הוא נסע עם 2 ג'יפים, והוא באמת תפס עמדות, לא בשליטת החטיבה, על הציר של קצביה, שלא היה, שהיה פתוח. הוא עלה דרך הגשר הדודות. הוא עלה דרך הגשר הדודות, אני חושב, או בנות יעקב, דרך אגב. אני חושב שבנות יעקב, או שם הוא עלה, אני חושב שבנות יעקב, עם ג'יפים לקחו אותו. שיחה מעניינת עם מ"פ הג'יפים שלי, ורדי, תשמע, ג'יפים, אנחנו מציידים את הימ"ח, והג'יפים שלו מוכנים. בא אליי ורדי מנחם, הוא קצין רציני, רב סרן, ואני אומר, שמע, יש לך איזה משימות לסיירת, משהו מבצעי, תשמע, אני עוד בזיוות, אבל ורדי, המשימה שלך עכשיו, טוב שבאת, אני רוצה שאתה תדאג שהתחמושת שלנו תגיע, מי הזה? לטנקים. תראה שהצירים נפתחים, יהיה אין זיתים. אמרת לו, היעד שלנו לעלות מה שיותר, היה טנקים למעלה, נקודה. ואני רואה מה שקורה, טנקים למעלה. אחרי זה נראה, אמרתי לו. הוא קיבל את זה. אמר, אני מקבל, וזה מה שהם עשו. אז ג'יפים הסתובבו, ועזרו לפתוח צירים, להוביל את התחמושות לטנקים, ואחרי זה התחילו לעלות איתנו למעלה. 2 מים. תיקח לך מים בנה. שותה. בסביבות 3 בלילה. אני עולה עד היום, יש ויכוח, בוא נאמר, בין 25 ל-27 טנקים. אני עולה. עכשיו ככה הסיפור שסיפרת קודם, שאמרתי לאמנון, שהוא לא יהיה מג"ד,
רפול שפר מכברי, הוא היה אחראי לפנות את עין זיוון ואת מרום גולן, את הילדים ואת הנשים לפנות. הוא פינה אותם לבית השיטה וכל זה, והוא בא לרפול, מפקד האוגדה, אבל רפול, שמע, הוא היה מג"ד מילואים איזה 10 שנים, והוא גמר. אין לי מה לעשות, רפול אבל יופי, נזכרת, לא אורי, חסר מג"ד, רק בצה"ל זה יכול. 7 בערב, 6 לאוקטובר התייצב אצלי, הוא מקבל את הפיקוד על הגדוד. בלילה הוא כבר עולה איתי, הוא עשה שגיאה, הלך לתק מזרקו, אבל זו שיחה אחרת. אני לא התעכבתי על הגיוס של החטיבה, אני מזכיר לך רק שלא קיבלתי את החטיבה, עוד לא יצא לי להיפגש עם הסמח"ט שלי לפני המלחמה בכלל, דרך אגב. כי תכננתי אחרי החג, לגמור את החגים, להיפגש, להכיר את המפקדים, להכיר את האנשים, נושא חד יומי כזה. אז כתבתי לו פתק, אני זוכר עד היום, שלחתי את הנהג שלי לבית השיטה, אמרתי לו, לוי, לא יצא לנו לדבר, יש חשש רציני מאוד למלחמה, קח את הנהג שלי, יביא אותך אליי. זה היה פתק ללוי, אני מדבר איתך על הבוקר, עוד לפני שרפול אמר לי להתחיל לגייס, עוד לא ירו. ואז לוי הגיע והיה איתי כמובן. הגעת לבית המכס. חכה, תמשיך. למה לבית המכס? לא, היה לך איזו תמונה... שום תמונה. זה אני עכשיו הולך לדבר. אני עולה בשדרה על הכביש, שאתה מכיר אותו, דרך ראש פינה, לא היה עוד עוקף, גדות שאחרי זה גרתי שם, גשר בנות יעקב, לא היה עוד הגשר השני כמובן, עולה. שקט, דרך אגב. זה בבני מלחמה, מדבר איתך כבר ל7 לאוקטובר בבוקר. שקט, שומע פה פיצוץ, שם משהו. ואני בלילה שמעתי שיש הבקעה, אני שמעתי שיורים, שמעתי שהסורים נכנסים, אני שומע קצת את הרשת, שמעתי את 188. שומע שיחות של בני קצין, עם עודד, עם זה, תשמע, אני קצת שומע וקצת מדווחים לי, הרוב מדווחים לי דרך אגב, כי אני לא הייתי ליד המכשיר. קצין אגב כל פעם היה מספר לי מה הקשרים מספרים לו, והיה אומר לי, רפול מחכה לי, מפקד האוגדה, בכניסה לנפח, עומד עם הנגמ"ש שלו, לא בתוך הבונקר, בחוץ. הוא אומר לי, אוקיי אורי, עצרתי על ידו, יפה שהגעת, תפוס את פתחת קונטרה. אז אני אמרתי לו, רפול, אני שמעתי בלילה, אני מראה לך מה זה מלחמה, רפול אי אפשר לטעון עליו על זה, שמעתי בלילה שהייתה הבקעה בגזרה והייתה פריצה, בגזרה המרכזית, שהיא הרחבה של 188. אומר לי, רפול אומר, זה נכון, אבל הבעיה פתורה. ואתה עכשיו רגוע. עכשיו אומר לי, בן שוהם, הוא בעצם בגזרה המרכזית שהיא גזרת החדירה, דרומה אי אפשר לחדור, בגזרה הזו בן שוהם, יאנוש בצפון, פתחת קונטרה, אלי, ושבר לי מוטרד משם, זה נשמע הגיוני דרך אגב. ואז אני נוסע עם ה-26-25 טנקים שלי, 2 מג"דים, זה רפול שפר, ותמיד פורח השם, זה חשוב לנו השם, אז אני אקח אותו. ותופס את העמדות, צצקי שם כמ"פ, מאוד כמה, תופסים, סרול איתי, משלימים תאום כוונות שלא הספקנו לעשות, מתארגנים, בדרך, אפרופו מה יודעים ומה לא יודעים. אני, כמו שלמדנו בקורסים, נכנס לכוחות שכנים, נכנס ליאנוש לרשת שלו, ואומר לו, הכל, בזדהו תרף זהה לפי הכל. אמרתי לו, אני עולה למעלה, לא דיווחתי לו על מצבי שאני חביבי, זה תקוע, הוא תקוע, שאתה יודע, פה הגיר נתקע, פה זה גם, זה לא הכל. יאנוש יושב בעמדות חביבי, לא ניכנס ליאנוש, 3 גדודי טנקים, 3 גדודי טנקים, שוטקן, גזרה צרה, אתה מכיר אותה, מהבוסטר, הערבה, חרמונית וקצת ורדה, יושב שם, ואומר לי, אורי, טוב שהגעת, הוא אומר לי, יאנוש בחושו, אני בעמדות, ואתה באגוף ימני, אתה שומע? אני, בסדר, שוט מטאור לאט לאט. להיות בלי תיאום כוונות, כאילו. אז אני אומר לו, יאללה, זה קצת מוקדם מדי. קצת מוקדם מדי, אני אומר לו. אני מתרגל בזה, אבל זו שיחה מעניינת. זה מראה לך שיאללה שלא היה ער למה שקרה בלילה. בגזרה המרכזית, שהיא פרוצה, הוא לא ידע. הוא יושב בחד בצור, הוא עושה התקפות נגד. עד היום אני שאלתי, יאללה, מה תשמע, אני אגיע אליו, לא. עכשיו, אני ידעתי, רפול הרגיע אותי. רפול אמר לי, אורי, זה נכון, זה היה, אבל כרגע המצב יציב, הוא השתמש במצב יציב, הוא אמר משהו כזה. נמשיך. אני תופס את העמדות, מתרגל, אני קצת מאחורה, תראו כוונות וזה.
מדווח לי, מעניין, רב גוטפריד. מג"ד, הוא אומר לי, אורי, אני מתחיל לנוע, בסביבות 9 בבוקר, משהו כזה, עם 20 וכמה טנקים. ואני נתתי להם הוראה, אחרי ששכנעתי את רפול, שיש לי גזרה, שאני זה, אמרתי, אתם מתקשרים אליי, אני אגיד לכם לאן לבוא. אני אומר לכם לאן להגיע. מתקשר אליי, אני מתחיל לנוע, הוא נע אליי. מתחיל לנוע. זה חשוב, כי יש איזו התפתחויות שתכף תבין אותה. ואז אני שומע שהוא, אני מבין שהוא נע, אני, אוקיי, 10:30 ברבע ל-11, תקשיב טוב, חכה, נכנס לי לרשת, ראשון אלוף הפיקוד, לרשת שלי. הוא אומר לי, הסורים בנפח. עכשיו, אני עברתי את נפח, כלומר, אני מנותק. הסורים בנפח, צריך להוציא אותם, נקודה. כשאני מרצה לפעמים בקורס מח"טים, היום דבר פחות, הם עסוקים יותר כבר בצדק, ברצועה ובקרבות האחרונים, אז הם פחות עוסקים בזה. תמיד יושב אותי, איזה פקודה מסודרת קיבלתי מהפיקוד. אמרתי, חבר'ה, חכה אומר לי, הסורים בנפח, תוציא אותם, זה הפקודה. אז, עכשיו אני אתן לך דברים שלא ידעתי באותו רגע, אבל אחרי זה הם הסתברו לי, כי זה חשוב לנו. אני יושב עם החבר'ה שלי, הקמן שלי, שהוא בסדר גמור, באמת אחרי זה יותר מאוחר, וקצין האג"ם, אנחנו יושבים, ברקו, וגם ארטילריה קצת קצת, ואז אמרנו, בואו נעשה דבר כזה, לא ניסע ישר מעין זיוון, על הציר הראשי, מרבית הכוח, על ציר הגבול, אתה מכיר, תל אקשה, כל הזה, על קו הגבול, ונבוא אליהם באזור של טילי יוסיפון, מהצד. כי אמרו שהראש שלהם, הבנתי שהסורים בנפח. אבל לא רציתי שהם יעלו צפון על הציר, ואז רפול שפר עם סרול, אין לזה 4, 5, 6, לא יותר, טנקים, אתם על הציר הזה, מתקדים לאט לאט לכיוון נפח. על הציר של עין זיוון, איפה שהיום אורטל, איך קוראים לה רכס תפקידה, ושם אתם מתקרבים, רכס דלווי, ושיפון, אתם לאט לאט מתקדמים, לא שלא יעלו צפון, אבל לאט לאט מתקדמים לכיוון נפח על הציר הזה. ואישרנו את ברוידה, כשאני לא יכול להשאיר את פתחת קולטרה שלמה, ברוידה, בחורצ'יק בכפר מנחם, נשאר עם 3 טנקים, וזה הכל, בגזרת זהו, בגזרת שהייתה שקטה בפתחת קולטרה. וככה אנחנו מתחילים לנסוע. עכשיו, אני מתחיל לנסוע, מה שקורה עכשיו, תהליך. רל גוטפריד עולה עם הטנקים, רפול כבר נמצא רחוק עם הנגמ"ש, אומר לו, תקשיב טוב, לא איפה שעצר אותי, אלא פנימה, אומר לו, סע תחבור מיד לבן שוהם באזור חושניה. יש פריצה, תחבור לבן שוהם. אומר לרל גוטפריד, הוא עם 20 טנקים, תחבור לבן שוהם, אבל הוא אומר לו, אבל אורי אמר להצטרף. אומר לי, אורי עכשיו, אומר לו, הוא באזור קולטרה, באזור פתחת קולטרה, תחבור לבן שוהם, זה הכי דחוף. ואז איפה שהמחצבה, איפה שעמדת איתי על הרכס, שם אני תמיד מסביר, פונה ימינה, ומתחיל לטפס על הרכס שעמדנו עליו, רכס הצמ"פ נקרא לו היום, לפני סידיאנה, מתחיל, ואז T-62, עולים על העמדות, הוא רק מתחיל לטפס במחצבה, ופותחים עליו באש. זה לא ידעתי אז, זה נודע לי אחרי זה, אבל זה חשוב שתבין. כלומר, זה קרה כנראה עוד לפני שאני התחלתי את האיגוף, ואני לא ידעתי. שמעתי, לא ידעתי, כי רפול עוד כנראה יצא מנפח בדיוק שחכה לי, פחות או יותר, כי רפול אחרי זה אמר לי שאסור בין אחרי חכה, הוא נכנס לי לרשת, אבל חכה ראשון אמר לי. כלומר, היה פה צירוף שהם דיברו איתי כנראה באותו זמן, ורל גוטפריד קצת אחרי זה, וזה כבר חטף את האש פגזים מהרכס ששולט על נפח. הוא נפצע, 3 טנקים שלו נפגעו ונדלקו, היתר תפסו שם עמדות והתחילו לראות, אבל בשטח נחות, כי אתה מכיר שם מאזור הכביש, באזור המחצבה, והם עובדים על הרכס, ה-T-62. אני רוצה להגיד לך רק, שאני, בספר שלי אף פעם לא אומר מילה רעה על הסורים, יש לנו צבא יותר טוב, אבל תשמע, כל סגל משנה ברמת הגולן אז ידע שאם אתה רואה T-62 זה העתודה הסורית, כי החטיבות, טנקים, בדיוויזיות אחר, כולם או T-54 או T-55. T-62 היה לדיוויזיה אחת, שהיא העתודה. עכשיו תשמע, הצבא הסורי, אדוני, בלילה קודם, ב6 לאוקטובר בלילה, היא הייתה באזור דמשק.
דיוויזיה שלמה, תקשיב טוב, נסע על שרשרות, מדרה, אזור דמשק שם, עד לפתחת קודנה, עברה, והגיעה ב7 לאוקטובר, בצהריים, לנפח, חטיבה ראשונה שלה. גם החלטה של מטה כללי להפעיל עתודה, גם העתודה נוסעת על שרשרות, יפה מאוד, דרך אגב. ועכשיו הדיוויזיה, חטיבה ראשונה שלה, בלי קראו לה 99, כן, יושבת בנפח, 62. ראינו, ואז תכף נגיע מה קרה עוד, פחות או יותר. אבל יש כוח שאותו ראיין, את חנן אנדרסון ואת רמי ראיינת. את רמי ראיינת. את רמי. כן, ראיינתי. רמי עם חנן אנדרסון, שאותו כדאי לך לראיין, כפר ידידי המ"מ, הם גם מגיעים אחריי, עוצר אותם, אני חושב שקמן 188, אומר להם, חבר'ה, הסורים בנפח. אתם לא יכולים להצטרף, אבל רוצים להצטרף לאורי, אורי באזור קולט, אבל אתם לא יכולים. זה סגור, הסורים. אז הם נכנסים לסדנה שמה, וזה יפה, ומתחילים לראות על הסורים מתוך הגדר של נפח. אני אומר לך, כי זה לא כל כך טריוויאלי, אני מכיר הרבה אנשים, גם אתה, לא פחדנים ולא זה. אומרים להם זה, אז הם ממתינים לפקודות. פה לא, הם נכנסים לנפח, רמי וחנן, לתוך נפח, ופותחים באש עם טנק של 188 שהיה שם, דרך אגב. פותחים באש בגדר הזאת. ותכף אני אגיע לדנון, כי זה קצת יותר מאוחר. אבל בואו נסגור את העניין של דנון באמת, כי גם זה... עכשיו אני, על הכוח שנפגע, לא ידעתי, על הכוח של חנן ידעתי, כי הבנתי שיורים שם. עכשיו, ברפול שפר, שמתחיל לנוע עם סרול חזרה, באחד הירידות שלו כבר, לפני דלאווי, חוטף אש, כלומר, פלוגה סורית, אז לא ידענו כמה, אבל כוח טנקים סורי עבר את נפח וישב כבר על דלאווי. ופתח באש על רפול שפר, סרול נפצע, רפול נפצע, סרול פתח באש, אחרי שרפול נפצע, נתקע לו פגז, הכניס את הראש, להוציא את הפגז, ואז חטף את היד שלו והיא כמעט הלכה, קשרו לו את הראש, הזמן פה קצת שונה, כי דנון קצת יותר מאוחר. אבל בואו, נגיע תכף לדנון, חכה שנייה. בסדר? אני יכול לדבר? דבר. אוקיי, אני רואה שאתה... אני מתקדם עם הכוח שלי באגף, עולה לעמדות באזור טילי יוסיפון. עכשיו לשאלתך בהתחלה, אז פעם ראשונה הבנתי מה קורה בחזית. ראיתי חטיבת T62 ברחוק T55, שהראש שלה בנפח ואני באגף שלה. אז הבנתי מה קורה. עד אז אמרתי לך, אמרו לי ככה, אמרו ככה, זה... המודיעין שלם, הבנתי מה המצב בדיוק לאשורו. שהייתי באגף, ורואה את החטיבה T62, בקצר רואים עוד T55, בקושי ככה, קשה היה להבחין באבק, ואחרי זה הסתבר, יושבים בנפח. אוקיי, זה המצב של החזית. יש לי שאלה. כן. מה מרגיש מח"ט? מרים משקפת, רואה 100T62, טנקים איכותיים, והוא הולך עם הגרוטאות. הטנקים תותחים שלי טובים, האנשים שלי טובים. א', אני פותח באש, לפני שאני חושב בכלל. פתחו באש לפניי עוד, אני הייתי קצת אחורנית עם הזחל"ר. צצקי היה לפניי, עם מ"פ, הוא נהרג אחרי זה. הוא פותח באש ראשון. בואי שיראה לי בכוח שלו, וצצקי וכולם, אתה יודע, כוח שמח של 20 וכמה טנקים, שגד אחד נשאר עם חלק מהטנקים, זה רפול שפר, אבל פתחנו באש, והסורים היו מופתעים, באגף שלהם. ואתה היית איתי על הגבעה, אתה ראיתי איך זה נראה מהצד, ואז הבנתי בדיוק מה קורה, מה שעובר לי בראש. א', הרגשתי פעם ראשונה טוב, כי תפס... הרגשתי טוב, כי הרגשתי שאני בעמדת עליונות פעם ראשונה. אני מרגיש שאני שולט במצב, אני יושב באגף, ופותח עליהם באש, והם לקח להם זמן לא הרבה, דרך אגב, עד שהתחילו לפנות אל ולראות עלינו, אבל פגענו שם פעם הטנקים. עכשיו, אז לא הבנתי, בדיעבד, פעם ראשונה שהתוכנית הסורית השתבשה, זה שם. זה לזכות. תשמע, לא נכנסנו לזה. זה הגזרה המרכזית שלהם, זה ההבקעה העיקרית שלהם, לא הגזרה של חטיבה 7 ולא לעסוק בזה עכשיו. פעם ראשונה, העתודה הסורית עם החטיבה, היה להם כוח צביקה על הציר בלילה, היה להם חבר'ה של החטיבה, גדוד אחד של רן, והיה להם 188. אבל התוכנית הסורית בסך הכל עבדה. דיוויזיית עתודה סורית, חטיבה הראשונה שלה, מפקד הדיוויזיה היחידי שעבר
את הקו הסגול, זה מפקד דיוויזיה הזאת, עלה לתל פאזה, והחטיבה הראשונה שלו יושבת בנפח, ביום ראשון בצהריים, 7 לאוקטובר. ופתאום אש מהאגף. עכשיו בואו נעשה תמונה מעניינת שכרגע בואו נחבר אותה. דנון יותר מאוחר, הוא האחרון שיוצא מהימ"ח עם 3-4 טנקים, ויוצא, אותו עוצר מן, אני חושב, אבל אתה לא יכול לעבור לאורי, הסורי בנפח ואורי כרגע בתנועה או משהו כזה. דנון, הוא בטח סיפר לך את זה, חותך מכיוון הלקה, הוא מגיע לאזור של הטנק של בן שוהם שהוא הפוך, ופותח משם באש. 3-4 טנקים. עכשיו אתה סורי. אני אומר לך את זה עכשיו חכם בדיעבד. כוח גדול, פותח עליו באש באגף, כוח קטן של חנן, אבל הוא לא יודע שיורים עליך, אתה לא יודע כמה יורים עליך. חנן יורה עליו מתוך נפח כבר. חלק מהגדוד של רן גוטפריד שחטף, הם עובדים באזור המחצבה, חלק טנקים שם יורים. חלק שרוף, חלק בוער, אבל חלק יורים, בלי מגד, בלי זה יורים שם כמה טנקים. ודנון עם כמה טנקים יורה לו גם קצת מהצד, מהכיוון של... מצד מערב, דרום מערב. איפה שבן שום יורם עליו גם. והכוח העיקרי שלנו יורה עליו. זה המצב 7 לאוקטובר אחרי הצהריים. ופה מתחיל קרב איטי ולאט לאט, שנגמר עם חשיכה, שהסורים עוזבים את נפח. מסתבר אחרי זה, נשארו להם עוד כמה טנקים באזור של דלאווה, שחצו אותנו בלילה, תוך כדי החניון בלילה, והצטרפו אליהם, והם עשו קו לכל רכס אינדיאנה, 2,000 מטר מאיתנו. הציר הכביש פתוח כבר, פתחנו אותו, הציר של נפח פתוח, ואני פרוס. אבל לפני הלילה, הכוח של רפול נפגע, הטנק שלו נפגע, מתחבא בשטח כזורמה לסורים. סרול נפגע, פצוע קשה, הטנק שלו עובר דרך המחצבה, מהגדוד של רן גוטפריד מעמיס על הטובה 10 פצועים, נוסע איתם לבית המכס, ושם הדוקטור שלי יושב ומטפל ומשם מפנים אותם. אתה מבין? אתה לא ניכנס לפינוי פצועים, אני צריך להרחיב על זה. ואני עם הכוח העיקרי באגף, פותחים באש, לאט לאט מתקדמים, והסורים יוצאים מנפח, הם מבינים שהם לא יכולים להחזיק, כי תוקפים אותם לכמה מוקדים, והם נערכים על כל הרכס של סינדיאנה, ואני ערוך לאורך הכביש, תיקח מתל שיפון, על הרכסים של הצמ"פ, יושב על הכביש, מזרחית לנפח 500-600 מטר עד קילומטר, פרוס עם החטיבה שלי. זה ככה שיורדת החשיכה. יורדת החשיכה, אני עושה בדיקה ראשונית, ככה, אני מזהה שיש לי 25 טנקים קשירים לקרב. אל תתרגש, חלק גדול לא נפגעו בקרב, חלק תקלות, חלק תאונות, חלק חבר'ה שלא ידעו לה להצטרף. אתה יודע, היו פה. ואז מתחיל לילה של בין 7 ל-8 לאוקטובר, אבל הוצאנו את הסורים מנפח, אני ערוך על קו הרכס, אני בא לאמנון רימון, מחבר את הסיפור שתדע, אומר לו, אמנון, רפול שפר נפצע, אתה מגד, אז הוא שואל אותי למה אני. לילה קודם, זה מעניין, הוא הבין מה זה להיות מגד במלחמה, הוא לא ידע. מבחינת 6 אני חושב שהוא היה ממם במיקסים או משהו כזה. אבל לא, אמנון, אתה בסדר גמור, ואני על ידך, והסמגד הוא, והוא מתחיל להקים גדוד. אז אמרנו, דנון, דרך אגב, לוי מן כבר אמר לדנון עוד לפני שאני אמרתי לו. אני אמרתי את זה דרך לוי. דנון לבד הבין שהמגד שלו פצוע, זה רק גוטפריד היה, אני חושב. והבין שהוא מגד, והתחיל להיות מגד עוד לפני שאני אמרתי לו. הוא היה באלקה. ואז התרגלנו, דנון התחיל לארגן את הגדוד שלו באלקה. הוא היה חלק שהגיע יותר מאוחר, כי הוא גם היה דרומית יותר. ואני דרך לוי אמרתי לו לוי העביר לו שאני יודע שהוא מגד וזה בסדר גמור והוא מגד. דנון לפעמים אמר, היה אומר לי, תשמע, אתה בכלל לא מינית אותי, אבל דנון אני יודע. לוי אמר לי שאתה סמגד והתחלת להיות מגד. ואמרתי לו, בסדר גמור, דנון גם הכרתי קודם. ובפה, זה היה מצוין. אמרתי, דנון, אני יודע, אבל לוי אמר לי שהתחלת ואני יודע את זה. הוא התחיל להיות מגד. אמנון התחיל להיות מגד, ונו, אתה רואה, הכל שזה, ומשה הראל נשאר מגד, מגד טוב מאוד, 3 גדודים, כל אחד בולט 2 גדודים באזור שלי, אלה שעברו את הקרב הגדול הזה
של נפח, דנון פחות, כי הוא לא הגיע עד אלינו, אחרי זה חזר אחורנית והתארגן. היא בעזרת לב אימן, סדנה והכל, לילה קשה עבר על כוחותינו, 60 טנקים על הבוקר. 60 טנקים. לפני שנגיע... לא, אני חוזר ללילה, אל תדאג. עכשיו, הלילה הזה מאוד מורכב. אף אחד כמעט לא יושן. עכשיו תשמע, 50, בבדיקה הראשונה, לפחות בין 40% בפיקוד כבר לא היה לי, 2 מג"דים, מ"פ, פצועים, הרוגים. עכשיו, אתה גם לא יודע מי פצוע, אני יודע מי אין. עכשיו, אני אומר לך, היום אני לא נכנס להשוואה. אני רק בלילה הזה התעסקתי עם פצועים, ותכף אני ארחיב, אחרי זה אני לא... מה שהטריד אותי זה עם מי אני נלחם. עם מי אני ממשיך להילחם. תשמע, אני רואה פה, ב2 מג"דים יש לי פצועים, כבר מיניתי 2 מג"דים חדשים. מ"פים בתוך הזה, הם עדכנו אותי, המג"דים מינו סך מ"פים כמ"פים שנפגעו או נהרגו או נפצעו ביום הראשון. זה קשה מאוד היה. אבל, וכולנו עסוקים בזה, ולב אימן מגיע עם הדרגים, ועם התחמושת, ועם האוכל, ועם הכל, לפי הגדודים, ומתחילים להתערב. עכשיו המודיעין כבר מתחיל לעבוד, והקמן כבר אומר לי, אורי, מחר על הבוקר, הסורים מנסים לעלות על נפח. הוא אומר לי, כבר הקמן שלי איתי בזחלם, הרשת מודיעין לאט לאט תביא, ב7 לאוקטובר בלילה, הגיע הזמן. המודיעין מתחיל לעבוד, מתחילות להגיע ידיעות, כי יש ידיעה, הוא מקבל מהפיקוד מעליו, שעל הבוקר בתוכנית התקפה סורית. ואנחנו מתרגלים ב3 גדודים, פרוסים, אתה ראית, הייתי בשטח, פרוסים באזור של יוסיפון, עד דרומית לנפח, פרוסים על הרכסים, חלק מאחורה, חלק קדימה, ומחכים להתקפה שאנחנו יודעים שכנראה תהיה על הבוקר. יצא לך לתת לחטיבה פקודה? לא, רק בקשר. בקשר. ועברתי בין האנשים. לדנון לא הגעתי דרך אגב, אבל לאמנון הגעתי, ולזה רק בקשר. זו שאלה טובה, אני עד ההבקעה לא אספתי את האנשים, הכל בקשר. הכל בקשר, או בלילה בשיחות, אחרי שהיינו בלילה, שהיינו מתארגנים וזה, הייתי עובר ומדבר עם האנשים ומסביר להם מה קורה. אם קראת תיאום כוונות של סבתו, הוא היה תותחן, יש קטע שהוא מתאר, על היום הראשון של המלחמה לדעתי, שאני עובר ומדבר, הוא היה בטנק מ"מ, ואני ככה עברתי מדי פעם, עולה על טנק, מדבר עם האנשים, מסביר להם מה קורה. אין לך מושג, אני מדבר לך על ה-73, לא על התקשורת שלו, איזה משמעות יש לזה, שבא מח"ט ומדבר, הוא חצי עמוד שלם בספר, הוא מספר על זה. איך זה, מה יש? עכשיו, תראה, לא חשוב, חלק מהדברים שהוא אמר, אני לא אמרתי, זה לא חשוב. הוא אומר, הוא שמע את הכל והוא הבין שהמח"ט בא לדבר עם המ"מ שלו. עכשיו, זה עובר כמו, חביבי, לא צריך פייסבוק, לא צריך וואטסאפים. זה עובר כמו, המח"ט היה, המח"ט אמר. ככה, זה עובר בין אנשי הצוות. אז הייתי משתדל בלילה פה ושם לדבר עם קבוצות של האנשים. לחבר'ה של דנון לא הגעתי, הם גם חבר'ה, פרט לדנון הם גם פחות היו בקרב הקשה הזה שלנו, של האיגוף, ומי שסבל הרבה זה הגדוד של גוטפריד, שחטף שם ונשרפו לו טנקים והכל, זה נודע לי בדיעבד דרך אגב. נודע לי כל מה שקרה שם. ראיתי את זה דרך אגב, כשגמרנו את האיגוף, פתאום אני רואה באזור המחצבה, שאנחנו מתרגלים, ככה אור אחרון, טנקים שרופים, יותר הבנתי זה שלי, זה היה שט מטאור. ואחרי זה אמרתי לברק, וואלה, זה טנקים שלנו. ואחרי זה התחבר לנו כל הסיפור, לקח קצת זמן, שזה היה החבר'ה של רן גוטפריד. אבל הלילה הזה עוברים, מדברים, בונים את היחידות, בונים את הפיקוד מחדש. הגיע לי שר מ"פ גולני, נחמד מאוד, אמר, תזכירי לי אחרי זה ואני אשכח על פעילויות חיר. אמרתי, באתי לעשות פעילות חיר. אמרתי לו, דבר ראשון, יש לי פצועים בשטח. כפול שפר היה בשטח, ראיתי לו מפה פחות או יותר איפה הם. היה צוות טכני שהתפזר שם ונאבד. הלך בלילה, מצא אותם, החזיר את כולם למקום. ורפול גם, לוי אמר, אורי, כל הפצועים פונו, והייתי שקט. יתר הפעמים, אני אפילו לא הייתי מטפל בזה, רק לוי מן, הזין לרשתות. היה לי בחור, פרלוב, היה קצין של פרלוב, ישנו, הביא סטאז'ר שלמד רפואה, הוא בא, אמר, אני לא הייתי ב6 ימים, מה אני יכול לעשות? לקח נגמר, עכשיו התחיל לעבוד בפינוי פצועים. נחמד, גם כתבתי לי את השם שלו, הוא בחור בסדר, אורי אלמליח קראו לו, בחור אצל סטאז'ר רפואה, התחיל לפנות פצועים בשליטה של הסמח"ט. כך שהסמח"ט טיפל בפינוי פצועים,
הביא את האוכל, הביא את הכל, והתרגלנו בלילה הזה לא רע, לתתי הרבה יותר טובה שיצאנו מהימ"ח יום קודם. אבל בלילה, תשמע, שלמו דברים, חלק דברים נשארו בכלל בימ"ח, כי יצאנו בחופזה, השלימו חלק, הביאו חלק, אבל הלילה עסק זה בשיחות עם מי שאפשר, בהתארגנות. אני מיניתי את אמנון רמון להיות מג"ד, באתי אליו לטנק, עד היום לזרק את התמונה שלו, הוא קרא על עיניים כחולות כאלה גדולות, מפויח, ככה נשאר על הצריח, על הטובה, עומד, שאמרתי לו שהוא מג"ד. דנון, אמרתי לך, הסמח"ט כבר התקל אותי שהוא התחיל, אמרתי לו בסדר גמור, והראל נשאר, היה בסדר גמור, ומ"פ מונו, חיכינו ל8 לאוקטובר בבוקר. עד כאן לגבי הלילה, אם יש לך... איך היה התחושה שלך? כשהלכת לדבר עם הטנקיסטים, היה לך חששות אחרי השיחות? או שהבנת שאנשים מבינים מה צריך לעשות? אני אגיד לך, ציטוט שלי, חלוץ, אחרי לבנון השנייה, דווקא היה רעיון יפה שמאז הוא התמידו, אם זה גם הרמטכ"ל הקודם, מקווה שגם זה, עשה פגישה עם האלופים. ואז דיברנו, אני לא רוצה להיכנס ללבנון השנייה, כמובן זה לא ענייננו, אבל אני אומר לך, אני גם אמרתי אז, תשמע, אני לא, אתה הבנת, תשמע, אני יום הראשון, יום וחצי, עד שהגעתי, לא ידעתי כמעט מה קורה, כמחת. החיילים שלי לאורך כל הדרך היו פתוחים שאני יודע הכל. החיילים, היה להם, אני הרגשתי, היה להם אמון מלא, א', ברשת, מהקשר, הם שמעו אותי, אני נכנסתי לרשתות, הם שמעו אותי ברשת, והם ידעו, והיה להם אמון מלא בי. אני לא הייתה לי, זו שאלה שלך היא טובה, שאלו אותי את זה. להבדיל משר הביטחון, אני לא הרגשתי לרגע שזה חורבן בית שלישי. כל מה שאני אמרתי לעצמי ולסוריותי, אנחנו צריכים זמן. כל דקה, כל שעה שעוברת, ועוד טנק בא, ועוד טנק מתוקן, ואנחנו מאורגנים, זה מה שאנחנו צריכים. כשאני בבוקר אומר לך, עומד עם 60 טנקים פרוס, אחרי הלילה של ה-6-7 לאוקטובר, תכף נראה מה קרה שם, אתה מכיר, אבל זה כבר היה יום יותר טוב מה-7 לאוקטובר. 7 לאוקטובר זה היה יום, כל הימים היו קשים, כולל האבקה, אבל היום הכי קשה זה היום שסיימנו אותו עכשיו. ועל צורת הכניסה לקרב. ראית, הקבוצה שלי, אם אתה רוצה, אני הייתי אומר ככה, זה מתאים לכל הימים. מה שהרגשתי כבר ביום השני וביום השלישי והרביעי יותר, איך הבודדים הופכים למחלקות, לפלוגות, גדודים וחטיבה. אולי לא מהטנקים, אבל חטיבה. כבר ביום השני, ב8 לאוקטובר, כבר חטיבה. עומדים 3 גדודים, בין 17 ל-20 טנקים בכל גדוד כזה, 60 טנקים, עם עתודה קטנה מאחורה, עם עמוס בן דוד. יש כבר חטיבה שלא היה לי ביום הראשון. יום הראשון אתה ראית צורת קרב של אנשים שבאים מהימ"ח, בלי תיאום כוונות, בלי זה, נענים קרב נואש על נפח, גומרים אותו איך שגומרים אותו, הסברתי, אבל לשאלה שלך, מיום ליום הרגשתי שאני יושב ממך, יש לי חטיבה. חטיבה מגובשת, חטיבה שנלחמת, וחטיבה שמאמינה בי. זה עד כדי עברון חושב, תשמע, אני לא אשכח, זה בבית חירות, הקצין חימוש, הוא ועוד מישהו בלילה, אני שומע אותם ביום הרביעי של המלחמה, הולכים להחליף מנוע. אומר להם מישהו, מה אתם נכנסים, זה מסוכן. הם אומרים, המח"ט אמר. לא אמרתי, לא דובין ולא יער. הם אומרים, המח"ט אמר, המח"ט אמר, קחו תחליף. אתה מבין? הבנתי שזה מסוכן מאוד, כי נוצר פה דבר כזה שכבר אנשים פה אמון מסוכן אפילו. אבל אני אומר לך, התחושה שלי, ואני חוזר, שהבודדים, כמו שיצאנו מהימ"ח, ואתה קצת הרחבתי, זה בודד, זה נושא, תוך כדי הלחימה, תוך יומיים לחימה, זה המון זמן, 24 שעות, זה נהפך לגוף שהוא חטיבה. זה גדודי וחטיבה, דנון כבר בגד, זה נשאר בגד, ותכף נמשיך הלאה. וזו הייתה התחושה, וגם שעבר הלילה, הוציאו את הפצועים, עבר את הכל, כבר פרוסים פחות או יותר, אמנם, וידעתי שהסורים 2,000 מטר קדימה, אני רוצה לעבור ל8 לאוקטובר, כי הוא יום קריטי, בסדר? יום שני. כן. עם אור ראשון, הסורים פותחים בהפגזה נוראית, שמש בעיניים, מתחילים לנוע קדימה. חביבי, T-62, T-55 בצד הזה, מתחילים לנוע קדימה לכיוון נפח. אמנון רימון עולה לעמדות, חוטף 2 פגזים,
הוא וכל אנשי הצריח נהרגים. תוך זמן קצר נשאר הנהג, אבל ההפגזה נוראית, 50 רוב האנטנות מהרסיסים, החבר'ה סגרו מדפים. היום סוגרים יותר מדפים, כי הטנקים הרבה יותר מתקדמים, ואפשר לעבוד עם מדפים סגורים. אז אתה יודע, כמעט לא היו סוגרים מדפים. סגרו מדפים, אני עם הזחלה האחורנית, ואור שמש בעיניים. חלק מהטנקים עוד לא היו, בגלל שיצאו מהימ"ח, וזה אם כי ברקו הזכיר להם, אמר להם, תשימו את המסנני שמש על הפריטלסקופים. לרובם היה, לחלק לא היה. אמנון נהרג, ברגע שאמנון נהרג, הוא גדוד שהקים אותו בלילה עוד, אז הגדוד שם לא תפקד, והסורים, בפינה שלו, הדרומית, התחילו להיכנס לנפח. ודנון, אני אחרי דנון עומד במרכז, דנון אומר לי, אורי, עוקפים אותי. אמרתי לדנון, אני יודע, אני איתך, אני מאחוריך, אני רואה, אני מטפל בזה, תישאר במקום. ואצל, תראה, מעניין, בגזרה הצפונית, אצל הראל, תראה איך שיש לי משהו שקט יחסית. והראל היה שם, אמרתי להראל, זה על הציר, אתה יודע, יש ציר שהיה ציר כביש כזה, נקרא בלוקדה, שהולך באזור של תל שיפון, שם הוא היה. הסורים לא באו משם. אמרתי לו, תשאיר כוח ואתה עם כוח, תנוע באיגוף גדול, ותיכנס דרך מחנה נפח, על ציר הנפט באזור ההוא. ביקשתי בחטיבה 7, ומרפול שלח לי פלוגה צ'ס בחטיבה 7, תחת פיקודו של הראל, הוא נכנס עם כוח שלו, ועוד פלוגה של 7, את הפלוגת סמ"פ שלו, דרך אגב, נכנסו פנימה, והתחילו להוציא את הסורים מנפח. בירי, לאט לאט, פעם שנייה שהסורים תוקפים את נפח. ואז אני עם דנון, ועם הכוח הזה לאט לאט מתקדמים, ומתחילים להוציא את הסורים ברכס אינדיאנה, אחורנית, פה, והתקדם לא רע, זה כבר היה 9 לאוקטובר, כבש את כל רכס אינדיאנה וקיבלתי ביטחון שהולך טוב, ורציתי להתקדם קדימה, כבר לקחת את הרמתניות, והתחלנו להתקדם, אבל אז התחיל להיגמר לנו הדלק, כי היה 8 שעות מנוע וגם לילה שלם, היינו עולים לעמדות, יורדים, אתה יודע, אתה מכיר את זה. ואז עצרתי, הלכנו אחורנית, ושני טנקים אפילו גררנו, הצלחנו לגרור אחורה, כמעט בלי דלק אחורנית. והתרגלנו על כל הרכס של סינדיאנה, הרכס טוב מאוד, עמדות הרבה יותר טובות של לילה קודם, וככה גמרנו את הקרב של נפח עם די הרבה נפגעים. אמנון נפצע, נהרג, כל הצוות שלו בצריח, כולל כפר גלעדי. הוא היה קב"ץ שלו. הוא הכניס את גלעדי, נוסף לצריח. הוא הכניס את הקב"ץ בשביל להיות בתוך, אז הם היו בצריח 4 ולא 3. וכולם נהרגו, כולל גלעדי, ונהרגו עוד מ"פ מנען שנכחתי את שמו. אבל הצלחנו להתקדם קדימה, לכבוש את כל הרכס של סינדיאנה, עד האזור של השיח של תל עבאס, שהוא בעצם מבטיח סופית שהם לא יכולים להגיע לנפח. חשבנו ככה, הם באמת לא הגיעו, אבל הם ניסו עוד פעם. ואז התרגלנו על הרכס של נפח, עוד פעם לוי הגיע, עוד פעם לקחתי עכשיו את פרלוב, ואמרתי לו שהוא יחליף את אמנון כמג"ד, והתחלנו להתרגן בלילה, כמו בלילה הקודם, לקראת התקפה נוספת, תקשיב טוב, אומר לי הקמן, הסורים, מדבר איתך עכשיו, כבר הגענו ל9 לאוקטובר, הסורים מתכוננים לעלות עוד פעם על נפח, לנסות לכבוש אותה. הם תגברו בעוד חטיבת טנקים T-62 מדיוויזיה אחת, כראשונה כבר זאת שנלחמה איתנו יומיים, היו לו כנראה הרבה נפגעים, תגברו בחטיבת T-62 נוספת, זה נודע לי בדיעבד, אבל ראיתי, וב9 לאוקטובר, אז התחילה התקפה קשה מאוד שלהם, גם בגזרה, סיפור של קהלני, הוא סיפור מה9 לאוקטובר אצלהם. יום שלישי. יום שלישי. אבל אצלנו, אתה רואה, יום שלישי זה רק יום, היו לי עוד ימים, לדעתי יותר קשים מ7, אני לא עושה תחרות עם 7, זו שיחה אחרת שהיא לא בענייננו. והסורים פותחים במתקפה נוספת על נפח, אבל אנחנו פרוסים טוב מאוד על הרכס, והלקחים של אתמול, לא היה טנק אחד שכבר לא היה לו מסנני שמש על הפריטלסקופ, וכאלה הם נשארו בימ"ח על ההצטבעות, כי מרוב שיצאו במלחמה וכל זה, לא לקחו אותה. ועובדים, ואני פרוס עוד פעם, קרוב ל60 טנקים.
אבל 60 טנקים. ברקו כבר אמר, זה עד הסוף, זה מספר קסם אצלנו. אנחנו לא נכנסים, כבר ככה היה כמה פעמים, קרוב ל-60 טנקים, עובדים פרוסים, שהראל מגד אחד, דנון מגד שני, כבר ותיק אחרי יום לחימה, ופרלוב, שהוא היה קצין מזה, מגד שלישי במקום אמנון. שזה לא החזיק הרבה זמן, תכף תשמע. ואז מתחילה המתקפה שלהם, אנחנו עובדים בעמדות טובות, אז קורה דבר מעניין, דן לנר מתקשר אליהם, אז פיקוד חילק את הגזרה כבר לשתי אוגדות, מעניין מאוד, אני מבין גם למה. המאמץ העיקרי הסורי כבר ברור לכל אחד שהוא בגזרה המרכזית, אצלנו. חטיבה 7 ניסו להבקיע, לא הצליחו, גם גזרה מצומצמת. הדיוויזיה הסורית העתודה שם, הכל שם. מפקד דיוויזיה אחד שם. אבל הם מחלקים את הגזרה מעין זיוון צפונה, 7, 188 וגולני. עין זיוון דרומה, אתה מבין? דן לנר, חטיבה שלי, חטיבה של רם, חטיבה 9. 9 אני חושב. ששתי חטיבות הטנקים שלנו, אני בעיקר באזור הזה, במקביל גם מתחילה לטפס העתודה של מוסה פלד, אבל זה לא בענייננו. דן לנר אומר, ברקו אחרי זה כעס, בצדק. הוא אומר, אני צריך לשמוע מדן לנר שאני תחת פיקוד שלו, למה לא הודיעו לי את זה ב-36? היינו הרי בשלושה ימים ראשונים ב-36. דן לנר, יש לי אפיזודה שאני תכף אספר, אבל דן לנר אומר לי, אתה פיקוד שלי, ותתחיל, הוא מדבר איתי בסביבות 11, בבוקר, 9. 11-12, תתחיל לתקות, היעד שלך זה לכבוש את יעדי רמתניה. אמרתי לו, בקשר לדן, שרציתי את זה גם אתמול, כבר התחלתי, לא יכולתי לעשות את זה, אבל זה בתכנון. אני בעמדות טובות מאוד, הסורים תוקפים, כרגע כדאי שאני אשאר בעמדות שלי, ותשאיר את זה בזמני. לנר חשב, אמר לי, אוקיי, בזמנך החופשי. זה יפה. זה מתחבר לסיפור מעניין, רפול, אחרי היום הראשון של נפח, שהוצאנו את הסורים מנפח, אותו 7 לאוקטובר המפורסם, רפול בלילה מתקשר אליי, משבח את החטיבה, אומר, תשמע, כל הכבוד ועל הקרב, והוא נותן לי, אומר, שלח 3 טנקים לפה ו4 טנקים לשם. רפאל איתן, מפקד האוגדה, ואז אני אומר לרפול, בשקט, תן לי גבולות גזרה, תן לי גבולות גזרה. ואני חלק עד אז לא היה לי. הוא אמר לי, בהתחלה פתחת קולטרה, אבל הכל השתנה. ואז רפול נתן לי מעין זיוון עד סוף סינדיאנה, שם עד הכביש היום, הכביש שהולך היום לקצרין, אז הוא לא היה, הייתה דרך חפר, עד שם. זה הגזרה שלי. אבל רפול גם הקשיב רגע, שומע? כי אני אומר לו, תשמע, תן לי גבול גזרה, ואתה מחלק לי איפה לשים טנקים, לא אמרתי לו ככה. אבל רמזתי לו שלא בתפקידו, כמפקד אוגדה, להגיד לי איפה לשים טנקים. תן לי גבול גזרה. אני מציין את זה לחיוב, כי גם רפול הסכים, גם דן לנר, וסיפרתי לך על ויכוח עם רפול עוד בימ"ח. אחרי המלחמה, שאלו אותי, באמת זה היה ככה, אתה יודע, מה שהיה בדרום, קרבות גנרלי וזה והכל. אז שאלו אותי, תגיד, למה בפיקוד דרום, דיברנו בינינו, היו מלחמות גנרלי, וצריכים לא היו מלחמות גנרלי. התשובה שלי שאני גאה בה עד היום, אמר, כי אצלנו לא היו גנרלים, אצלנו היו אלופים. אבל זאת עובדה. טעות שלי 1, 2 בעצם, תוך כדי הקרב הזה, השעה שבחרתי, הייתי צריך לצאת קצת קודם לרמתניה, אני ומי שנסע בעיקר בעניין של רמתניה זה דווקא דנון, כיתר התקדמו, לא היה שם, אבל דנון, ואני איתו, כי זה כבר התחיל להחשיך. זה היה מצוין, השמש הייתה להם בעיניים, אבל אז ולא היה אמצע ירי הלילה, הירי האחרון שלנו כבר רמתניה, היה כבר על מדורות, תשמע אבל מה שכן, שכבש לטילי רמתניה, דנון בטח סיפר לך, תשמע, היה די בעיה, חבר'ה התחילו לראות טילים. פעם ראשונה שהתחלנו לחטוף טילים, שמלים וגם סאגרים, קשה לי, אז לא הבחנו אחרי זה. זה היה שם, כי עד אז, אם שמת לב, זה קרבות שריון, טנקים מול טנקים. באזור טילי רמתניה והכפר הם כבר היו מבוצרים, החיר שלהם כבר היה שם, כשהתחלנו להתקדם קדימה, התחלנו לחטוף טילים. ואז החבר'ה ככה עצרו, ודנון בקשר חוץ, אבל לכולם נהג התקדם, כולם התחילו לנסוע יחד. עם חשיכה כבש את כל טילי רמתניה, ופה פעם ראשונה ראיתי תמונה שדומה לששת הימים, באזור בקעת חושניה, התחילה בריחה שלהם כבר לכיוון הקו הסגול, כי עמדנו מעליהם, אתה מכיר קצת את השטח, אתה עומד מעל בקעת חושניה בכל האזור של רמתניות, והם היו למטה.
מתגנן כזה היה להם שם. גם במקביל, אחרי זה הסתבר, גם האלתר יותר מאוחר, החלק של החבר'ה של אוגדה של מוסא, עלו הרי מדרום. שזה שגיאה אחת שלה. שגיאה השנייה הייתה, הרגשתי שהולך לנו טוב, ולפני ההסתערות על רמטניה, פרלוב, שהמגד יומבר, אמרתי לי את כל, פרלוב אמר לי שהוא חייב, הוא נפצע, הוא היה, זה סיפור מעניין, הוא היה מ"פ בכוח של רן גוטפריד, הוא נפצע בבטן, פרלוב. והוא אמר לי שהוא צריך שרופא ייכנס, כי הוא רוצה איזו תרופה, כאבים, היו לו כאבים, הוא רוצה להכניס גם דלק וקציר חימוש, כי בלילה הוא היה בעמדות, הוא היה חסר לו דלק. והייתה לי תחושה, וזו הייתה נכונה, שהוא רוצה לו אותה בסינדיאנה, אנחנו כבר מתקדמים, אז אישרתי להכניס לו, בלי שרושנים לא עושים את זה, אישרתי במרך הטנק שלו להכניס דלק ושהרופא יגיע אליו. הם שמעו את זה, הסורים כנראה, וכמו שהגיעו, הפגזה על הכוח שהגיע ועל הכוח שלו, הוא כבר נפצע קשה ופינו אותו, פרלוב, ואותו גדוד שהחליף על 2 מגדים, עוד פעם לא היה לו מגד. והקציר במ"ח הטנק נהרג, אתה מבין? בקיצור, בסוף הוא לא הצטרף אלינו להתקפה על סינדיאנה, כי הוא נפצע והמ"ח הטנק נהרג ולא היה מגד. וזה היה בדיעבד, הייתה לי הרגשה של ביטחון שאפשר לתת לו דלק, שהוא הצטרף להסתערות, הסתבר שהם שמעו כנראה, הם הזינו לרשתות שלנו, והם יתרו את המקום לפי מפת קוד, כי היה להם עוד בחרמון כנראה מפות הקוד, וחטף לו הפגזה שם על המקום. אבל הבלימה בעצם, אתה שואל, תכף נגיע ליום הזה, היא, ברגע שכבשנו את אלי רמטניה, התארגנו כבר באזור הזה, מתארגנים, בודקים, היו לנו פחות נפגעים מאשר ביומיים הקודמים, בהחלט פחות, כי היינו יחסים, ניהלנו, פרט לפרלוב והסיפור הזה, היה לנו עוד כמה, אבל יחסית, ביומיים הקודמים היה לנו פחות. והתארגנו שמה לקראת ההמשך, אני לא ידענו, אז חשבתי, היינו עוד רחוקים, לא רחוקים, אבל לקו הסגול, מה שהסתבר, הבנו את זה, אבל לא ידעתי, זה למדתי אחרי זה, ששתדע. בבוקר שהתחלנו, היד היה להגיע עד הקו הסגול כמובן. ופה התחלנו להתקל א' בסגרי, ב' ב-RPG. מעט מאוד טנקים כבר, הסתבר לי, לא ידעתי על זה, אבל הבנו את זה, שבדיעבד הייתה כבר הוראה אחרי הכישלון שלהם על נפח, זה אמרו לי אחרי זה, היה הוראה של המטכ"ל הסורי, להיערך בקו הסגול. התחילו להוציא את T-62, כולל הקו הסגול, שלא נבקיע, ומה שנשאר זה כוחות משיים, קצת טנקים, טילים וסגרים, היו לנו די נפגעים מזה. א', הייתה, אני לא הייתי אומר פאניקה, אבל הייתה הרגשה לחבר'ה פתאום של חוסר ביטחון. השיא היה שמישהו מהחבר'ה ירד לעשות את צרכיו, וירו עליו. חשבו שזה RPGיסט. אתה מבין? כי הסתובבו שם RPGיסטים בשטח וסגרים וכל זה, אבל עד דור אחרון, חטיבה הייתה פרוסה בעמדות על הקו הסגול, ב10 לאוקטובר. הם פרוסים כבר על הקו הסגול. בעצם, אתה שואל אותי, הבלימה הייתה מאחורינו. 10 לאוקטובר, 10 או 11. כי לקח עוד קצת זמן, בוא נאמר 11 לאוקטובר, עם שיפורים כאלה או אחרים. והתארגנו, ופה התחילו הכנות להבקעה. היה בהתחלה רעיון להבקיע בגזרת תל קודנה וזה, אחרי זה ירדו מזה, ועברו להבקעה שאתה מכיר אותה בגזרה הצפונית. עד כאן, לגבי הבלימה, הייתי רוצה להוסיף 2 דברים חשובים. אחד, נושא אחיר. חשוב מאוד שזה ייאמר. והיה לי פלוגות חרמש מבוגרות, לכל גדוד טנקים הייתה פלוגת חרמש מבוגרת. והיו להם זחלמים, כל הזחלמים שלהם, בהוראה, ביום הראשון שלהם, לפני המלחמה, ביום הראשון של המלחמה, גולני קיבל, לגולני ולצנחנים, אז לא היה שום מנע, שום מינוע לא היה להם. לא זחלמים, לא נגמשים, לא אוטובוס, כלום לא היה. ואז נתנו לי הוראה להעביר מיד את הזחלמים של פלוגות החרמש שלי לגולני. עוד שהיינו בימ"ח, לפני שיצאתי. אני חושב שעשיתי בחוכמה, אמרתי ללוי, שאלתי מה עם החרמש? אמרתי, אין להם מה לעשות פה, סתם ייפגעו אנשים, תשאיר אותם בימ"ח. ונשארו בימ"ח. עד הפסקת האש כמעט, אני אומר לך. לא היה להם רבעים על זה, שירגו אנשים ונשארו בימ"ח. עזרו לו במסע, עזרו פה, עזרו שם. לא נכנסו ללחימה. אבל, ביום השני של המלחמה כבר, מגיע אליי, מפקד אגוז, פיקוד צפון, הוא אומר לי, אורי, יש לי 2 צוותים לפעילות נגד הסורים. גמרנו בדיוק לראות, אני אוסף את הפצועים, תיארתי לך
את הלילות הראשונים, זה היה בלילה השני, הלילה השני, שהוא בא אליי, אני אומר לו, בסדר, יפה, אמרתי לו, תשמע, 2,000 מטר קדימה, כולם סורים. תכנס, להם כבר היה מאגים. היה להם חלק היה מאגים, היה להם RPG, לצוותים של אגוז. אמרתי, תכנסו, אמרתי, כל מה שאתה עושה לו מאומה, תפגע לו בטנק, תפגע לו בג'יפ, לא אכפת לי, העיקר שלא יהיה לו שקט, בשקט. הוא שואל אותי, תקשיב טוב, האם יש לי מודיעין יותר מדויק? אמרתי, כל המודיעין שלי ש2,000 מטר קדימה, כולם סורים. אני פה, ואני גמרתי לראות לפני שעה איזה מודיעין. הוא היה רגיל מפעולות בלבנון. אתה מבין שהוא מקבל טצה של הבית עם הפתחים ואיפה נכנסים. אמרתי לו, זה מה שיש. הוא אומר לי, מג"ד, אגוז, זה לא מספיק טוב, זה לא מספיק מודיעין טוב לפעילות מבצעית. וזה נגמר העניין. הוא לא עשה הלך. אתה לא יכול לחייב מישהו. אבל בשביל הדוגמה טובה נתתי לך של מ"פ סמ"ך מ"פ מגולני. אמרתי לפנות פצועים, הלך ופילה פצועים. לא שאל שום שאלה. דוגמה טובה נוספת, אבל היא זה חזי שלך, האבא של עופר שלה. הוא בא אליי, מג"ד צנחני, מכובד, איש מבוגר ממני וחכם, מג"ד ותיק וזה. בא אליי חזי שלך, ביום השלישי כבר הרביעי של המלחמה, בעצם כבר לפני האבקה כבר, הוא בא ואומר לי, אורי, מה? אני 3-4 ימים מסתובב פה, לא עשיתי כלום. הסתובבתי קצת בקולטרה, אני מאזין לך, אני זוכר את השיחה, מאזין לך לרשתות, כל הכבוד לך. מה אתה רוצה שנעשה? נביא לכם אוכל, נביא תחמושת, נשמור בה. טנקים, אל תעזוב, טנקים אתם לא מבינים, אל תעסקו עם תחמושת, אוכל יש לנו. אבל אמרתי לו, בערבים, אנחנו עוד פה, אמרתי לו, כל פעילות שעושה נגד הסורים, טוב מאוד, וקצת בערבים. וזה נגמר עניין, אמר לי בסדר. זה גם הפעלה הפוכה שלכם. אז הוא הוציאו כמה החוצה, עשו מערבים מסביב לטנקים שנוכל לעבוד בשקט. תשמע, האזור שרץ, אמרת. אז זה רציתי לציין את הנושא. נושא ארטילריה, אני עברתי את השעה כמג"ד. פה, בגלל מבנה הקרקע, שזה בזלת וזה סלעים, תשמע, זה לא פשוט. תשמע, היה קטע בזחל"ם שלי, שאני מספר אותו, אתה שמעת אותו בטח. אבל חשוב שיאמר, קצין קשר שלי, דובה, קצין קשר מצוין. ביום השלישי שני או שלישי של המלחמה, תשמע, אנחנו הפגזה נוראית, עם ההתחלה של הניסיון שלהם לנפח, ואני על הזחל"ם, כל פעם מדלג לפי השריקות מאחורנית. אני גם רוצה לראות, ואני גם לוקח, אתה יודע. וכל פעם היינו שומעים שריקה, כולנו נשכבים לגובה של הדפנות. פעם אחת אנחנו מתרוממים, אני רואה שהוא לא קם, אני עושה לו ככה ביד, יאללה, אתה יודע, הוא מורציני, יאללה, פחדן, אתה יכול להרים את הראש. מסתבר שהוא לא הוריד את הראש, כי הוא לא הספיק כנראה, כי היה לו, כל היד שלי התמלא דם. פגע לו פה רסיס. הג'יפ שלי היה מוחבא, איזה 2 קילומטר מאחורה, קראתי לו, לקח אותו, פינה אותו, בשביל לשבר לך את הסיפור שיהיה נחמד, אמיתי, בוא, הבת שלי הקטנה, הייתה מדריכת מרכבה, בבית ספר לשריון. היא באה ואומרת, מה אבא, יש לי חברה טובה, היא שלה איתי בחדר. אבא שלה אומר שהוא היה איתך פעם, מכיר אותך טוב וזה, קוראים לו קצין קשר דובה. זה הבת, אמרת, תשמעי, היא סיפרה לך שהוא ניצל ונס, היא אמרה לה, ספרי לה את הסיפור. זה ארטילריה. גם שלנו עבדה טוב, אבל בהתחלה היא עבדה יותר לאט עד שהיא התגייסה. אבל לאט לאט הבנו מהר מאוד שהסאגרים, הפתרון הכי טוב, זה כמה פגזי ארטילריה. כי הם עובדים... כבר בשלבים של הבלימה, כבר היה לי ארטילריה בשלב לאזור של סינדיאנה וזה כבר הייתה ארטילריה. קצת פחות מה שרציתי, אבל היה לי. והפעלנו ארטילריה, בטח. כשהתחלנו להתקדם לכיוון ארטילריה המתניה וזה, היה ארטילריה, הוא היה בסדר גמור, הלל, קצין הארטילריה, כדאי לדבר איתו דרך אגב, ממשמר העמק. והוא עבד, וגם מזכיר את זה בספר, והייתה ארטילריה, לא הרבה, כי זה מה שהארטילריה שהייתה לצה"ל. פנימה על האבקה היה קצת יותר, אבל גם כן היא עברה רובה בצד בהתחלה ל-36, כי הם עשו את האבקה העיקרית. אבל זה הנקודות העיקריות לגבי הבלימה. הדבר נוסף, אמרתי, פינוי פצועים, התחזוקה בזכות הסרחת, הייתה ברמה גבוהה מאוד. תשמע, תאר לך שהוא שמע אותנו מדברים, היה חום, היה אוקיי, כולם השפתיים שכולם הזדקו, כולל, הוא היה מביא משחל השפתיים, חילקו לה מ"פים בלילה, מ"פים, למי שעם הראש חשוף, לכולם. כל המנהלה, פינוי הפצועים והכל, הוא ריכז את הכל ביד שלו, כל הגדודים והכל היה תחת שליטה שלו, והוא עשה את זה מצוין.
זו שאלה טובה, כי אחרי זה שאלו אותי, אם היה קורה לך משהו, מי היה מחליף אותך? זו שאלה טובה, כי הוא לא היה לידי. למרות שהוא סמח"ט שבנוי להיות מח"ט. הוא היה מג"ד המון שנים והכל. לכן הוא גם היה סמח"ט כל כך טוב. אחד הלקחים באמת של המלחמה, שהוסיף מיד עוד ראש מטה לחטיבה, מהסיבה הזאת. אבל זה לגבי בוא נמשיך הלאה, נתחיל לקצר, לגבי ההבקעה. זה בסדר? פעם ראשונה שראיתי את החיילים, זו שאלה שלך פנים אל פנים, אספתי אותם לפני ההבקעה, רציתי לקצר את הנוהל קרב, ואספתי ממתק ומעלה, אני ראשון, נותן תדריך, ממתק ומעלה, ישבו על גבעה, עוד פעם כ-60 חבר'ה. איפה זה היה? באזור של הבוסטר. אני הבקעתי יותר קרוב לאלרום, כי אנחנו הבקענו בציר אמריקה. עכשיו באזור שלו ישבנו על גבעה, וכולם מפויחים וזה. נתתי תדריך, ואחרי זה התחלקו לפי גדודים. עכשיו, מי שהחליף, סאסי, שבא אליי, סאסי בכלל היה בחטיבה של רן, הצטרף אליי באיזה 12-14 שעות קלים עם ידידינו, והם הצטרפו אליי, והוא היה מג"ד עכשיו, תבינו מג"ד. אז היה לי המג"ד עם דנון, עוד פעם הראל, נשאר עוד מג"ד, וסאסי, 3 מג"דים, גדודים, אנחנו קרוב ל-60 טנקים, ואמנון כעתודה, אמנון, לא אמנון, נו, אמנון, זה לא אמנון, תכף אני אזכר, זה ברוב השמות, אל תדאג, עתודה קטנה שלי, זה סיפור שאני כן רוצה להרחיב קצת על העתודה הקטנה שלי, כי זה חשוב, עמוס בן דוד. עמוס בן דוד היה אצלי עתודה קטנה, אני לא אכניס את זה פה, בקיצור, הוא היה אצלי, עשה הסבה ב-82, והוא בא מצנחנים, חובש מצנחנים, והוא היה אצלי, כשהייתי מג"ד 82, הוא היה מ"מ. הוא די התקבל קשה בגדוד. גם באשמתו וגם, ואני די הייתי מוטרד לגביו, פתאום בימ"ח אני רואה שהוא מ"פ כבר. כשאני באתי וחרדתי, היה מ"פ מצטיין, קיבל צבא. אני אספר לך סיפור. תוך כדי הקרב שלנו, שאני אספר לך אותו, שאנחנו בולמים אותה מסינדיאנה, והולכים לכיוון רמתניה, רפול, מפקד האוגדה, אומר ליחידה שלך לשעבר בצרות באזור בוקטה. הוא אומר ליחידה שלך לשעבר, אני הבנתי ישר שהוא מתכוון לסיירת של 7. בלי בזה. אמרתי עמוס, היה לו כבר, המספר הזה ארגן לו כמה שוטים קלים, היו לו איזה 4 טנקים, 4 או 5 אפילו, התודה שלי שמרתי אותה. יש בעיה בזה, אמנון עלה. במהירות אדירה הגיע אליהם, והוא, הם היו שם התקפה, לא רוצה להיכנס אליו, זה סיפור בפני עצמו, הם עלו על קומנדו סורי, לדעתי, צורה לא טובה, הוא בא וחילץ אותם עם הטנקים שלו. עד היום, שאלתי את יאנוש, תגיד לי יאנוש, למה אני צריך לשלוח מאזור סינדיאנה, רמתניה, שאתה קדימה, ב3 קילומטר קדימה? יאנוש אמר, בכנות שמר, אני לא כך ידעתי מזה, זה רפול טיפל בזה, מפקד האוגדה. אני לא יודע איך זה יגלגל שם, לא משנה. גם לזכותם של הסיירת הזאת, שהם עשו טקס, הוא נהרג אחרי זה בהבקעה, אני תכף אגיע לזה, עמוס. הם הזמינו את האלמנה שלו, סיירת 7. אבל, אני חוזר עוד פעם, אנחנו התארגנו עם סאסי, וכל המגמות, מתארגנים להבקעה, הם בפי הגדודים, מתארגנים להבקעה, ומוכנים, כאשר הרעיון המרכזי היה, זה חשוב כן לדבר על זה, אני לא ארחיב על זה, ש-36, חטיבה 7, 188, וגולני, כעיקר עם כל הארטילריה שיש לפיקוד, נכנסים לתוכנית טובה דרך האזור הצפוני שיותר חלש, ג'ובטה וכל זה. המתחם הגדול בחאן ארנבה של הנ"ט, הם עוקפים אותו, ואז כשמתחילה משם בריחה, אנחנו נכנסים ומתקדמים על הציר הראשי לדמשק, ציר אמריקה, על הציר הראשי לכיוון דמשק, וכן הלאה. אני אקצר את הסיפור, אני מוכן לכל הזה. כאן רק שאלה אחת. תשאל אפילו יותר. איך זה לקחת חטיבה שבאמת נלחמה קשה ולהכניס אותה לקרב התקפה? זה הרי צריך מנהיגות אני לא, השאלה שלך היא מצוינת,
אז לא חשבתי על זה אפילו. את השאלה הזאת שאלו אותי, ואני אומר לך תשובה מאוד מעניינת. אף אחד, חטיבת המילואים שלנו, אני לא יודע על שבע, היא הייתה בנטל הכי גדול של המאמץ העיקרי הסורי. אני לא מדבר על הסדירות, על 188 ו-7. חטיבת מילואים, עמדה שם, אתה מכיר את זה, דיברנו על זה עד עכשיו. אף אחד מהחיילים לא שאל למה אנחנו. השאלה שלך באלה אני, חיילים לא שאלו. היה ברור להם, חטיבה טובה, נהרגו לנו פה חברים, זה הזמן להיכנס פנימה ואנחנו מובילים. אנחנו נתנו את החיפוי ואחרי זה גם הובלנו, תכף נגיע. זו שאלה טובה, אני הרגשתי שהחטיבה בשלה לזה, קשירה לזה, ואחרי כל מה שעברנו והגיבוש שהיינו תוך כדי 5-6 ימים הקשים האלה, נסתר, כמו שאמרתי לך, הבודדים הפכו למחלקות, לפלוגות, לגדודים ולחטיבה מגובשת. היעד שלנו היה רן, היה צריך עם השוטים קלים, היה צריך להיכנס ואני לחפות, כאשר אוגדה 36 תקיף את חאן ארנבה. אני לא רוצה להיכנס פה, זה סיפור שצריך לבדוק אותו, עוד כמה שאני יודע שעת השין שלנו הייתה, צריכה להיות, לא משנה כרגע כמה, זה לא רלוונטי, דיין התחיל לזרז את הכוחות. אמר חבר'ה, אין זמן, קדימה, קדימה, ואז הקדימו לנו את השין. מה שקרה, אוגדה 36 לא סגרה את חאן ארנבה. בחאן ארנבה אף אחד לא עזב את המתחם. עכשיו T-34, ותותחנו נ"ט חפורים באדמה. והכל המתחם הזה עמד. רן התחיל להיכנס, וכבר קיבל אש על מעבר הגבול, אש חזקה מאוד, הם נעצרו. חיל האוויר שלנו נכנס, וארטילריה נכנסה, היה אובך. אני זוכר אותי עומד ויורה, אחרי זה אמר לי שהוא מעריך שאני יושב בשקט, לא מתרגש, ומשמיד כמה מטרות שאני יכול, לא ראיתי כבר כלום. היה אובך, גם מחיל האוויר. נפלו מטוסים שלנו, הסורים המערך טילי קרקע האוויר שלהם עבד מצוין, לא נפגע, ושאני ראיתי 1, 2, 3 מטוסי סקיוק נופלים. התקשר לדן לנר, אמרתי לו, חבל להכניס את חיל האוויר, יש פה אובך נוראי, לא רואים שום דבר, וב' אמרתי לו, אז יש לזה אפקט שקט. תשמע, כשטנק נפגע, רואים את זה אלה שעל ידו. שעובדת כל החטיבה שלי וצריכה להיכנס פנימה, ורואה מטוסי סקיוק נופלים, זה משפיע על המורל של האנשים. אמרתי לו, תן לי כבר להתחיל, אני רואה את רן, מתחיל לחזור חזר, הוא בעצמו עושה לי ככה, חוזרים, והם נעצרו על הקו של הגבול, היה להם נפגעים, בגדוד סיור עבר את הפייט שלהם. ממש בכניסה ואז אני התחלתי, עברנו להבקיע, התחלנו בשני צירים, צ'ס, מי זה היה איתו? צ'ס ומשה הראל, דרך אגב, הובילו בציר אחד, וססי, דנון היה קצת, ססי, דנון ואני וססי, אני טנק שביעי, דנון קצת מאחוריי וססי קדימה, מתקדמים קדימה. על הציר הראשי, עוברים את המתחם, יורים לכל הכיוונים, וצריכים לעבור אותו, את המתחם. ואז זה נהרג בן דוד עמוס, אבל אנחנו עוברים את המתחם, חזי שלח ת"פ שלי, כמו שאמרתי לך קודם, נכנס אחריי בצנחנים, אז הכלי שלי נפגע, הקשר שלי נהרג, הקמן נפצע, אני קצת נכוויתי, אבל היה לי חסין אש לשמחתי, קופץ מהזחלם שלי, יש קטע שלא שומעים אותי ברשת, וזהו קטע שהקליטו אותו, ואז אני עולה על טנק. שולחים לי טנק ואני עולה על טנק, ומשלים את המשימה שלי, עוברים את תל שער, אפילו בלי שכמעט הרגשנו, ואפילו לא היינו צריכים לעלות עליו, הם עזבו אותו, והגענו לצומת יאיר אמריקה. זה היה הבקעה קשה מאוד, ואמרתי, גם משה הראל נפצע, גם עמוס בן דוד נהרג, והמ"פ סיור שלי נהרג, שלא הרגשנו איך, אני לא יודע, היה בנגמ"ש, מ"פ סיור שלי בהבקעה. אבל החטיבה השלימה את המשימה שלה, ונערכה בצומת יאיר אמריקה, מה שתוכננו לעשות, עוד בהתחלה, והבקענו את היעד הזה, והצנחנים, התרגלנו, נשארנו כולנו בצריכים, והצנחנים מסביב שמרו עלינו. פעם ראשונה, דרך אגב, לילה ראשון של המלחמה, שהסמח"ט לא היה יכול להגיע, לא עם דלק ולא עם תחמושת, כי הציר עוד היה חסום. חאן ארנבה עוד היה חסום, הצנחנים של חזי עסקו בתיאור, ומה שקרה עוד יותר אסון,
אסון, זה מלחמה, זה לא אסון. הזחל"ם, הנדסה שלו, היה להם BTR'ים. ה-BTR של חזי, שהיה ת"פ שלי, היה מלא בונגלורים. חטף פגיעה ישירה מנ"ט. גם אני דרך הזחל"ם שלי נפגע מנ"ט. נ"ט שהיה בתוך מחפורת. וכל הזחל"ם שלו התפוצץ, ה-BTR התפוצץ, נהרגו אנשים. אחרי המלחמה הסתבר לי שבדוד שלי, שהיה בצנחנים אצלו, נהרג שם. הבן של אח שלי ושלי, נהרג, צביקה קראו לו, נהרג בנגמ"ש, ב-BTR הזה של חזי שלה. אבל עם אורח ולוי מן, התחיל לפנות את הפצועים של הצנחנים כמובן. פינת הפצועים של הצנחנים, שלנו, אחורנית, התחמושת והדלק הגיע רק לפנות בוקר. ממש העיר היום הגיע, מה שקרה פה פתאום הגיע בטעות, לטנקים הגיע תחמושת ארטילרית בטעות. הקצין הפסלות שלי כמעט בכה. ממש בכה שהוא ראה את זה, תשמע, כאילו אחריות שלו, איך זה קורה. התחמשנו וקיבלתי גדוד נוסף של 20 טנקים, שוטים קלים, בפיקודו של נתי גולן. זה חבר'ה, גדוד של חוץ לארץ. הסמג"ד שלו היה עומרי נגב, הגעתי, הצטרף אליי על הבוקר, חבר'ה שלא עשו את המלחמה, שוטים קלים, חדשים וחומשים, ואז אני הייתי חטיבה מובילה של האוגדה של דן לנר כמובן, כבר קודם, האבקה זה דן לנר, ואז התחלנו להוביל. אני לא חושב שכדאי פה להרחיב. פה אני אומר... צריך להיפגש איתו? פיזי או רק בקשר? רק בקשר. אותו בכלל רק בקשר. למה? כי הוא נפצע, תכף תראה. אני אגמור את הקטע הזה של האבקה. פה, היות ודנון וכולנו עברנו את כל השבוע באבקה, בדיעבד לא הייתי צריך לעשות את זה. אמרתי לנתי, אני שמח שהגעתי, אבל אני הכרתי אותו טוב, ואתה מוביל. הוא הוביל קדימה, הסורים כבר היו בעמדות השעיה, והוא התחיל לסוק במטורף. ואני נכנס, ישר לרשת, ואני אומר לו, קודקוד, לא זוכר את השם שלו, זה לא 6 ימים, לא מלחמת 6 ימים, אני לא ממהר לשום מקום. סע לאט, הוא היה על נגמ"ש. הוא אומר, אני מקבל, התחיל להעיט, כנראה אבל כמו ששעה אחרי זה, חוטף פגיעה ישירה בנגמ"ש שלו, הוא נפצע, יש שם הרוגים, הגדוד שלו מתפזר, זה גדוד שרק הוקם, נשאר במקום. עליו אני ארחיב פה את הסיפור, ואז אני אומר לדנון, קדימה, אתה מוביל. ודנון, גם לא כבר כמה, עובר אותו, מוביל. מה שקרה, דבר מעניין, אפרופו מנהיגות, דנון עצר שם, חלק מהפצועים התחילו לטפס על דנון. רצו שיפנה אותה. אמרתי להם, והסמג"ד שלו, אורי נגב, שהוא מצוין, היה בכלל 2 שעתיים עוד מאחורנית, עוד ארגן את הדרגים. תמיד הוא בא מהמטוס, אלה הגיעו אליי על שרשרות עם בוקר, ישר אני מכניס אותם להוביל, סמג"ד שלו עוד מאחורנית, הוא נפגע בגד, אמרתי לדנון, תגיד להם, הוא עלה לרשת שהוא שמע את זה, שירדו מהטנקים שלהם, אני מטפל בפינוי שלהם, ותמשיך לנוע, זה לא פשוט. הוא הוריד את הפצועים מהטנקים שלו, המשיך לנוע לכיוון נסאג' ושלחתי מישהו, סמח"ט דאג, והתחילו לפנות את הפצועים שלהם אחורנית, עד שהסמג"ד שלהם הגיע, אורי נגב וקיבל פיקוד על הגדוד. התחיל לאסוף אותו לאט לאט, וקיבל פיקוד על הגדוד. דבר אירוע נוסף, הגענו, רצו שנגיע לכיוון דמשק, לכיוון קנקר, הגענו, כבשנו את נסאג', התארגנו שם, פה נתן לדבר על העיראקים, תראה לי לא ארחיב סיפור, מודיעינית מרתק. דן לנר, החפ"ק שלו כבר יושב על תל שער, אני קדימה, הוא רואה הרבה יותר טוב ממני, ופעם ראשונה, דרך אגב, שאני מתדלק וב5 ביום. בבוקר סיפרתי לך, לא הספקתי כי לא הגיע, התקדמנו קדימה והגענו עד נסאג'. אוקיי, הגעתי ללוי, פעם ראשונה אני רואה את לוי ביום ולא בלילה. נכנס, עם הדרגים והכל, פותחים, אתה מכיר טנקים, בצדדים צריכים, פותחים דלתות מנוע, בודקים, עברים, מתדלקים, כולם מבסוטים, עולים, נושמים לרווחה, תשמע, אין הפגזה את זה. נכנסתי דן לנר לרשת, הוא אומר לי, אורי, כוח עם פיג'מות, התכוון לעיראקים, מגיע מולך. אני אומר לו, אולי אתה טועה, כי בדיוק אני קיבלתי הוראה, בצדק, אני לא יכולתי להמשיך כבר, לתדלק ולחמש, ועוד קיבל פורט עם חטיבה 9 ממוקדת, קצת מתוגברת, עובר אותי ומתחיל להוביל לכיוון דמשק. אמרתי, אולי זה החטיבה השכינה, הכוח השכן שעוקף אותי. לא אומר לי, לא, אני מזהה טוב. נתתי הוראה, כולם, זרקתי בסמח"ט, כל המשאיות, תדלוק, הכל מהר אחורנית, סגרו,
ומהר עלו לעמדות, נתקלו ב-500 מטר קדימה עם כוח עיראקי. מזל שהם מופתעים אותו דבר. הם נסעו בשדרות. פתחנו להם באש, אף כלי שלנו לא נפגע, ועצרנו, פתחנו להם באש על העיראקים, ועצרנו אותם באזור הזה. אם אתה שואל אותי, למעשה פה נקבעו גבולות המובלעת. היה עוד תל אחד שכבשנו, תל אנטר, ופה יש סיפור, אני לא רוצה להרחיב, פה נקבעו גבולות המובלעת שלנו, של ההבקעה, כניסת העיראקים מצד אחד, חטיבה ירדנית, גם ראינו אותם, אבל אנחנו כמעט רן יותר מתעסק איתם, אני פחות, אבל פה נקבעו גבולות המובלעת שלנו. עד כאן לגבי ההבקעה, שהרחבנו מספיק. אחרי זה, תשמע, היינו די הרבה ימים בתוך המובלעת, את תל אנטר, כבשנו בסוף, אני לא נכנס לזה, ימים חטיבה מתרגלת, יש התשה, פה פגז, שם פגז, אתה מכיר את זה, זה נמשך עוד. הייתה הפסקת אש כבר. היה פעם אחת שהיינו מוכנים לעלייה לחרמון, אם יצטרכו אותנו, אבל הקרב נגמר ולא היו צריכים, זה כבר היה אחרי הפסקת אש, אני חושב, תוך כדי הפסקת אש, שגמרו את כיבוש החרמון, ופה עסקנו בהתארגנות ובניית הכוח, הערה אישית שלי, יום אחרי הפסקת האש, אנחנו מתארגנים, אחר כך נכנסתי לדבר איתי בטלפון. אומר לי, אורי, תשמע, אני מבקש שתקבל את הפיקוד על חטיבה 188. אמרתי לו, א', לכבוד הוא לי, אמרתי לו, תשמע, חטיבה סדירה, 188, אבל, אמרתי לו, תשמע, אני לא יודע מה יהיה, אנחנו יום אחד אחרי הפסקת האש, אני לא עוזב את החיילים שלי עד שהם משתחררים, או עד שהמצב מתייצב. לא יכול, עברנו דרך ארוכה, לא עוזב את החיילים שלי, זה יהיה שבר, זה יהיה משבר, א', אני לא עושה את זה, זה יהיה משבר לחיילים שבשטח המובלעת, ומחליף את המח"ט. אחר כך חשב, אמר לי, אני מעריך את זה ומקבל את זה, וזהו, ואז עמוס כץ, חזר מארצות הברית, הוא קיבל אותו. זה לגבינו, מה יש לנו עוד לשאול, שלא אמרנו עליו? כמה שאלות. בחפ"ק של המח"ט שלי. שלך, בכל מח"ט, יש אנשים שמאוד קרובים אליו, הקצין מודיעין, הקצין אג"ם, הקצין קשר. קבוצה מאוד אינטימית. יצא לך להתייעץ איתם, לקבל החלטות? כל הזמן. אני אמרתי לך בהתחלה, ההתייעצות על האיגוף הגאוני הזה, עשינו אותו ביחד. כל הזמן דיברנו. זה היתרון של זחל"ם, הוא כלי לא בטוח, אבל אתה מדבר ככה. עד אחרי ההבקעה כבר הייתי על טנק. עכשיו מה שקרה, קצין הקשר שלי שהיה מצוין, גם איש נבון, נפצע ביום השני של המלחמה. הביאו לי מחליף, היה נחמד מאוד, אבל כבר היה מחליף. הוא הגיע גם כבר שהיה הפסקת אש. בחור נחמד, הקמן שלי נפצע בהבקעה. היה מצוין, איך קראו לו אני? זה טוב, אני באמת לא זוכר. איתן. איתן, הוא נראה באמת די צעיר, במחלה, והיינו במשפחה. הקמן נהדר, שקט, מצוין. הוא אמר לי שהוא לא ידע מה רואה למח"ט, אני לא יודע. אבל כשהוא התחיל לדעת, הוא דאג שאני ידע, וברקו, קצין האג"ם, הוא נשאר איתי כל הזמן. קצין האג"ם מצוין, וטוב מאוד. היינו מדברים, עם הסמח"ט כל לילה. כל לילה היה מגיע, דבר ראשון שהיה עושה, היה עולה לי לצריח, ראש על הזחל"ם, אומר לי, אורי, כל הפצועים פונו. וזה המצב, זה הדרגים, זה בבית חולים, מי מטפל בזה, מי מטפל בזה. שלחתי את פזית קצינת החייל, היא מטפלת בחולים, הוא היה מתקן אותי מלמעלה עד למטה. תוך כדי ישיבה, יש תמונה נהדרת, אתה ראית שהוא יושב אצלי על הצריח של הטנק, שמישהו צילם. זה אחד העדכונים. הוא היה בא, עולה לי לצריח, מספר לי מה קורה. היה עבודת מטה מצוינת, מצוינת. אני אומר לך, היה לי גם מטה מצוין. היה לי מטה... הקבוצה הזאת של החפ"ק מאוד חשובה למח"ט. נכון, היא חשובה גם למג"ב, נכון. וכל הזמן, לכן היינו בקשר, אין ספק שהישיבה בזחל התעדכה, זה שאנחנו יחד, זה היה קטע שחשוב שייכנס ביום השביעי של אוקטובר, שהוא יום נוראי. פה טנקים, זה אני עם הזחל"ם, ממש כמעט, ברקו אומר לי, קצין האג"ם אומר לי, במילואים לא יודעים לקרוא לך מח"ט או... אתה יודע, זה... אומר לי, המח"ט, תשמע, אנחנו לא יכולים פה להיות עם הזחל"ם. אני אמרתי לברקו, חייך, הוא אמרת, וברקו אמרתי, אם אנחנו לא נהיה פה, אף אחד לא יהיה פה. תשמע, זה המצב נוראי, הסורים יורים פה, יורים. והיינו עם הזחל"ם, וברקו אומר לי, אסור לנו פה להיות עם הזחל"ם, אתה מח"ט. אמרתי, אנחנו לא נהיה פה, אף אחד לא יהיה פה, הוא חייך, אמר נכון.
אבל אחרי זה, אבל לקחתי את ההערה שלו ברצינות, וכשהמצב התייצב, הייתי דואג להיות עם הזחלם, במין, אתה יודע, חצי מגמה מהצד כזה, ולא להיות פה, היה מצב שהצצקי יורה קדימה, ועושה לי סימן עם הידיים כמה טנקים הוא משמיד. הוא היה אצלי מ"פ ב-82, מ"פ מצוין, הוא גדל. היה קרוב, אבל אכן היחסים היו מאוד קרובים, אינטימיים, היה אמון מלא. היה אמון מלא. שברקו, אני הייתי אומר לו, ברקו, אני נח קצת, הוא אומר לי, אין בעיה. ושמעו לו, ארגן את הכל ובדק והכל. עכשיו, גם דנון, היחידי שנשאר לי מג"ד ותיק כל הזמן, הוא גם ככה היה זה, אבל גם נוצר קשר מצוין, גם אחרי זה. אבל הקציני מטה, זאת הקבוצה שישבה כל הזמן איתי, הקציני תחזוקה וזה היו יותר אצל הסמח"ט. הם היו באים להגיד לי שלום, מה נשמע וזה, אבל הם היו, תשמע, קצין חימוש רץ בין הטנקים, והקצין תחזוקה רץ לראות שהכל מגיע. אבל הסמח"ט והקצין אג"ם, אלה נשארו קבוע, לא נפצעו. היתר התחלפו לי כבר כל הזמן. זו שאלה אחת, שאלה נכונה, כן. מתי עברת לחטיבת 7? פברואר. פברואר 74. החטיבה שלי, החטיבה יצאה מהמובלעת, היא כבר היה לפני שחרור, עשתה עוד אימון קטן. החליף אותי אמיר יופי, דרך אגב, הוא היה מחזור שלי, אבל הוא הגיע להיות מח"ט יותר מאוחר. כן, הוא החליף אותי, הם עשו אימון, ועשו אירוע, באתי להגיד להם שלום. אני עזב את החטיבה, לקחתי את התרמיל, ותמיד יש לי ספר שאני תמיד קורא, ונסעתי לכאן ארנבה וקיבלתי את חטיבה 7. כשבאתי לחטיבה 7, סיפור שאני אחזור עליו וחשוב שירשם פה, היסטורית. באתי לחטיבה 7, החלפתי את ינוש, שהיה קור, כל קציני החטיבה, אספו את כל קציני החטיבה במין בכאן ארנבה. כולם מילי רוח ולוכלכים וזה, כולנו, וקר. אבל חטיבה 7, ינוש קם לדבר, ינוש, לא בדשו עינינו, אני אומר, ינוש, פחדו ממנו הרבה יותר מגורודיש, אני עבדתי עם כולם, כי גורודיש היה צפוי, ינוש היה בלתי צפוי. הוא טיפוס מאוד, איש נבון מאוד דרך אגב, אבל טיפוס מאוד לא זה. בקיצור, מסתכלים עליו, ינוש מדבר, הוא אומר להם, אורי בא להחליף אותי, ואני מאוד שמח שאורי זה שמחליף אותי, הוא גדל בחטיבה 7, חזר על מה שדיבר להם, מג"ד פה, חייל פה, קצין מבצעי בפי סיור, נלחם לידינו במלחמה, אני שמח שאורי בא, והוא יודע, הוא אומר, שהוא בא לחטיבה שהצילה את עם ישראל. אני עולה על הבמה, מה אתה לא מכיר את זה? ואני אומר להם, א', אני שמח להיות בחטיבה 7, ואני רק, תדעו לכם שאני בא מחטיבה שהצילה את חטיבה 7. שהצילה את עם ישראל. אף אחד לא מחק, הסתכלו על ינוש, לראות מה הוא אומר. ינוש חשב, הוא אומר, אני מקבל את זה, ואז כולם מחאו כפיים. סיפור אמיתי, בדיוק ככה היה. הם הסתכלו. ינוש אחרי זה בעצמו כבר אמר את זה בכמה מקומות. ינוש גם אמר, דרך אגב, מעניין, לקח לו הרבה זמן, הוא סמוך עליו, שהוא בסוף הסתבר לו שהמאמץ שהוא היה מאמץ משני של הסורי. א' 7 עשתה עבודה מצוינת, תשמע. אבל היה לה עדיפות בכוח, תשמע, זה דבר שהוא, אני לא נכנס אליו, זה גם לא מענייננו. אבל ביום הקשה הזה, של 7 לאוקטובר, 7 יושבת על גזרת צרה, עם 74, עם 77, ועם גדוד של בית ספר לשריון, ועוד פלוגה מ-82 של זמיר. 82 עבר יום קודם, ועוד לא הספיק להיכנס תחת מי 188, שתי פלוגות היו מאחורנית, פלוגה אחת שהייתה באזור תל סאקי, ומג"ד 53, וכולם מכירים את הגזרה פה והגזרה פה, אבל זו שיחה אחרת, אין לנו טעם להיכנס אליה. אבל בפברואר 74, אחרי כל מה שעברתי באמת, שום חופש, שום דבר, קיבלתי את חטיבה 7, מזכיר לך שהיה לא שקט, 7 כבר, זו הייתה תקופה שקיסינג'ר הסתובב, היה סיפור של להחזיק את שיא החרמון, וקיבלתי את חטיבה 7 במצב קשה מאוד, אחרי מלחמה, גם הם עם הרבה מאוד נפגעים, כולה יושבת בבוץ, פיקוד חדש יחסית עם נפגעים, ותנאים קשים ותחת אש. לא אש של מלחמת יום כיפור, אבל יש לי פלוגת, יש לי מחלקת טנקים בחרמון, יש כוח בחרמון, יושב אחרי על הקו. גם הייתי לפני שבוע, מאוד מעניין, הקרינו סרט על חיים גורי. מישהו עשה סרט על חיים גורי, שנה למותו, משהו כזה. והלכתי לסרט, אני רוצה לשימור אתרים,
חיים גורי, ונזכרתי, חיים גורי זה יפה, הוא בא כל פעם עם מישהו אחר. כשהייתי מח"ט 7, היה גדוד של גולני, ת"פ שלי, והיינו אחראים על גזרה בקו. דן לנר היה חלק אחראי על הגזרה, חלק רפול. יש לי תמונה פה של משה דיין, דן לנר, והם באים לבקר בקו, שלי איתה. כל פעם חיים גורי היה מסתובב בקו, והייתי כל פעם שולח אותו. בערב הוא היה יושב איתי, יושן שם במצב. הוא אוהב לשתות, שותים משהו, ככה משהו חריף. וזה חשוב לי, הוא מספר לי איך הוא התרשם, החיילים דיברו יותר חופשי. בגדוד 51, וכל יום היינו מנהלים שיחות על החיילים, ושיחות פילוסופיות, והתחושה של בציבור של אחרי יום כיפור. גם לי זה היה חשוב מאוד כמח"ט. מח"ט הוא בודד, יש דברים שהוא... במקרה זה גם לא ידבר עם הקצין, עם התה. איתו נוח היה לדבר. וחיים גורי ישב אצלי ימים שלמים, שבוע ימים. כשהיה מבקר ביום, היה מבקר בחיילים, גם אני הייתי מסתובב. ובערב כולם מתכנסים, יושבים, אוכלים משהו, שותים, הוא היה מדבר על התחושות שלו, מההתרשמות שלו, בשיחות עם צוותות של טנקים, בשיחות עם חיילים של 51, זה היה מעדכן אותי, וזה היה חשוב. לפי זה הייתי אומר, אולי אחרי מה שהוא אמר, נקפוץ לבקר גדוד אחר אולי, אחרי הסיפורים שלו. אבל זו הייתה תקופה שלאט לאט, באמת התיישרנו, שהתחילו לצאת מהמובלעת ולהתארגן ברמת הגולן, אז החטיבה התחילה להתארגן, הפכה להיות חטיבה רגילה לכל דבר, עם אחרי טראומה של מלחמה קשה, אלא הרבה נפגעים ושבועים ודברים כאלה. אבל השאלה שלך, לא היה יום אחד שקט. גמרתי בחטיבה, חבר'ה יצאו אחורנית, ואני מיד עם התרמיל, עם הזה, נוסע לחטיבה 7. זהו, קבל את הפיקוד על החטיבה. עוד שאלה, שאני חשתי בה כמ"פ בסיני, אחרי המלחמה. תראה, איש צבא הקבע, המלחמה, יישום המקצוע הצבאי. ואיש המילואים, הוא בא, עושה את העבודה ורוצה לחזור הביתה. פה, במקום שאני הייתי, ואני לא רוצה, היה... אנשי הקבע לא הבינו את המילואימניקים. היה מתח. אתה יודע, בהכללה או בכלל? תשאל את החיילים שלי, תשאלת אם הבנתי אותם או לא. אני חושב שזה לא היה. אני יודע, יש בזה משהו. אבל אני אף פעם, זה מתחבר לי, כי לא רציתי לדבר על זה, שדיברנו על התחלת השיחה שלנו. אני בכלל רציתי להשתחרר מהצבא אחרי 6 ימים. תקשיב טוב, באתי לטליק, אמרתי, תשמע, מרחתי עכשיו לא, נגמרה המלחמה, תפקיד שלי עשי, אני כל כך מ"פ סיור. לא, אני רוצה להשתחרר. טליק אמר לי, אתה לא תעיז להשתחרר, יש לך פוטנציאל של מח"ט. אתה לא יכול להשתחרר. וזה שאתה חושב שהמלחמה נגמרה, אף אחד מאיתנו לא בטוח בזה. מהר מאוד נוכחנו כמובן. ודי התלבטתי, אני רציתי להשתחרר. אני לא מדבר על, אני קצת שונה, א', בוא לא נעשה הכללה. יש המון אנשי קבע שמבינים את אנשי מילואים, יש אנשי קבע שאינם מבינים. זה נכון מה שאתה אומר, אבל לא נעשה הכללה. אני חושב שאם אתה עובד עם בני אדם, אז זה לא משנה אם הוא איש קבע או איש מילואים. ואני כל חיי, עד היום הזה, אני מסתכל על אנשים כבני אדם, ולא על איזה מדים הם לובשים, ולא על איזה תגים הם לובשים. ויש כמה אנשי מילואים שיותר גרועים מאנשי קבע, ויהיו כמה אנשי קבע, מהבחינות שאתה אומר, שהיו דומים יותר לאנשי מילואים. במיוחד בחטיבות המילואים, שרובם אנשי מילואים. אבל אני חושב לא אני אמרתי, אמר את זה עוד יותר, הוא אמר, אני לא רוצה, הוא אמר, אתם צריכים להיות מאושרים, הוא אמר להם שאורי בא להיות מג"ד שלכם, מח"ט שלכם, הוא אמר לכם. אז אני לא עסקנו פה בלדבר על עצמי. אני תשאל את כל חיילי החטיבה עד היום, אתה מכיר את הרוח, את בנון, לא הייתה בעיה כזאת בחטיבה, לא הייתה בעיה. אבל אני מסכים שבעיקר זה לא במלחמה כל כך. אחרי מלחמה, בהחלט לפעמים... לא בתוך המלחמה, זה היה... לא, אחרי מלחמה, תוך כדי המלחמה, מי שטוב, זה לא משנה אם הוא איש קבע או איש מילואים. אמרתי בהתחלה, אמון במפקד. אם יש אמון במפקד, זה לא משנה אם הוא איש קבע או איש מילואים. הולכים אחריו. השאלה שאתה אומר, יותר ישנה בשירות ארוך, בהחלט יש הבדל בכל הצורות. יש בין אנשי מילואים ואנשי קבע, יש רוח שונה. אני לא ראיתי בצבא אף פעם מקצוע, אני ראיתי בזה שליחות. עכשיו, אם אתה רואה בזה שליחות, כי אתה מתנהג אחרת לאנשי המילואים. אני חושב שבזמן, אני מאמין שגם עד היום, אני פחות מכיר את הצבא,
רוב האנשים, הייתי קורא לזה שליחות מקצועית. הם רואים בזה שליחות, כי להיות בצבא היה ותמיד קשה. תשמע, קשה להיות. מדבר על היחידות הקרביות, למשל, זאת השיחה שלנו היום. זה קשה. יש בהחלט הבדל, מי שהצבא זה אורח חייל, ומי שבא לחודש ימים בשנה. יש הבדל גדול. אין ויכוח. עוד שאלות. שאלה אחרונה שלי. בסדר, לי אין שאלות. לפני שנה הייתי בנתניה, בכנס הקמת של העמותה אני גם הייתי שם. לשימור מורשת מלחמת יום. שהיינו יחד. היינו אחד ליד השני. כן, ודאי. בכנס השני לא הייתי, אבל בשלישי, דרך אגב, אני מתכונן לדבר על 7 לאוקטובר. וישבו שם 600 סרוטים, בוגרי מלחמה. לא יודע אם סרוטים, אבל בוגרי המלחמה. וכל מהלך הכנס, החטיבה שדיברו עליה, זה חטיבה של אור יום. אז אני אשם? אז אני צריך לשמח אותך. לא, זה כי נוצרה איזה מהפך בתודעה הלאומית, אני חושב. א', אני אגיד לך, זה לא לשידור. א', גם אני שמתי לב לזה, אני שמחתי שזה, א', לא רק. אני שמחתי שזה היה. זה מהסיבות, אני חושב שמארגני הכנס פשוט היותר ערים. א', זה שכתב את הספר על 188, על בלימה, הוא עד היום עושה סיורים, הוא מדבר גם על החטיבה שלנו. כן. הוא בין מארגני הכנס. עכשיו נדמה לי שחלק מארגני הכנס גם נלחמו בכלל ברמת הגולן. אז לכן אני חושב שזאת הסיבה. אבל חוץ מזה אני חושב שהחטיבה, בלי להיכנס, אני לא מוריד מערכם של אף חטיבה אחרת. לאור מה ששמעת עכשיו, בשלוש שעות האחרונות, אתה מבין שהחטיבה עמדה פה במאמץ עילאי, והיא עמדה בו. בתוקף הנסיבות, וכמובן שהמנהיגות שלי ושל חלק מהאנשים שנבנו תוך כדי המלחמה, הם השפיעו גם על הכנס. אז בכנס שהם עושים ב7 לאוקטובר, אני כבר מזהיר אותך, אני בין הדוברים, ואני רוצה לדבר חלק מהדברים שאמרת, על מה היה 7 לאוקטובר. אני גם יותר קצת את הפיקוד, אבל 7 לאוקטובר בעיקרו הוא קשה מאוד אצלנו, פחות ב7. אני מדבר עוד כמה אנשים קודם של פרטים קטנים, כי אני מדבר על הצפון. אבל עוד פעם ידברו באמת, ואני נכון שהחטיבה עלתה שם יותר מפעם אחת. דבר נוסף שהיה, עופר שלח היה שם. עכשיו אבא שלו היה אצלי, וכמו שאמר דון קורליאונה, בסוף הכל אישי. אז זה היה שהאבא של עופר שלח, אז עופר שלח מכיר את הסיפור שלי מצוין. כי אני גם מזכיר את האבא שלו בספר. הוא מכיר את האבא, והאבא סיפר לו. אז לכן גם עופר שלח בספר שלו, אפילו מזכיר אותי, שבכלל לא... זו הדוגמה של מנהיגות בספר הגדול שהוא כתב. אז זאת הסיבה כנראה, לא משום בגזרה הדרומית של סיני היו מלחמות נוראיות וקשות. העבודה של העמותה. יכול להיות, אבל הם פחות מודעים לעמותה. א', כן, העמותה היא טובה והיא חשובה. דווקא פה העבודה של העמותה היא טובה לאורך זמן. בכנס הזה שאתה מציין, אני לא יודע אם הם כל כך מודעים לעמותה. כל אלה שדיברו והזכירו את החטיבה, הם פחות מודעים לעמותה. אבל אני מקבל שהעמותה שהקימו את לוי מן ודנון החליף אותו בצורה מצוינת, היא בהחלט עושה עבודה בצד, שהיא בנתה את האמפיתיאטרון. וכל שנה ההזכרה המפוארת שאנחנו עושים, והדיבור והשיח והספר שלי, שתרם הרבה מאוד גם כן, כל אלה ביחד זה בהחלט... הסרט. את הספר קראו הרבה יותר אנשים מהסרט, קורס מ"פ וזה שאני מדבר איתם, אז הם קוראים ויודעים. אבל הסרט, ואם אתה תעשה פה עבודה, אז גם מאוד דברים היסטורית יישארו לדורות הבאים. זה נכון.